לא, יורים עליי, יורים עליי! נשכב על הרצפה! אין לך חברים! אין לו חברים! אין לו חברים! אין לו חברים, אין לו חברים! מה? אני לא צוחק, אני לא צוחק, תעשו עליו. אני לא צוחק! אין לו חברים, שוטר, שוטר! איזה קרנים! דיברתי עם חבר שלי, השקרן! איזה שקרן! כמובן! סע אליהם, סבא תפחד, הם נובין. שיר למעלות! סע אליהם! זה סימן בשבילי, זה סימן בשביל כולם. אני נוגע בפתמות בלייב. זה סימן שיכול לעצור את פריזי, פריזי, שלכם. אני חושב שזה בריא לנפש לפחד. סוגר, סוגר, תסגור, תסגור! זה לא סוגר, שי! זה לא סוגר! אומייגאד, יאפה אחי! יאפה! מה נשמע סבתא? מה נשמע חצידה שלי? מה נשמע יפה שלי? כבודה שלי? מוסונית שלי? קליק בייטרית? טוב, וואלה, מה אתה עשית? מי ידע כבוד? אומייגאד! שמו חמה, שמו חמה, שמו חמה, רונס! עוד, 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 עוד! עוד! תקשיבו איזה חלטה! תקשיבו איזה חלטה! איזה חלטה! איזה חלטה! כאילו תנצח! חושבים, אפיקים, חושבים! חשבתי לראות על הירוק, זה חייב את הירוק! עשו לי בו! אלוהים! למה אתה תשתיק אותי? הלאה חבר'ה, מה איתכם? מה נשמע? מה העניינים? איך השבת? מה חדש? כמה זמן לא צפיתי בפיפא, יאללה. מה נשמע שניידר? ומה מיטל כותבת? טיגיסט ספפה, מה איתך יאח? הולך שניידר, מה נשמע? אלמוג, משחקים, אילי, דיאל, עם בננה, רבי דרומי. גם עולה חולצה שעליי? אין לי מושג, זה חולצה אבל שכתוב עליה גם רונן מספר 99, שגם חולצה של ארנולד. אני לא בפיינסט, לי ששאלי ואני בפיינסט. מה אתה עושה עם ג'ינס בבית? אני מסתובב עם ג'ינס בבית אחי. רונן זה הג'ינס מאתמול. לא חרבנתי במכנסיים, אל תדאגו, זה בסדר לשים ג'ינס יום אחרי יום. אבל אני אתת לך טיימאוט, אתה יודע, בא לי לתת לך טיימאוט, אחי, לא יודע, בא לי. אני חייב כבר להסתפר ולהתגלח, חבר'ה, הספר שלי לא מגלח אותי, כאילו לא מספר אותי. איזה מכוער נהייתי בגלל זה. חייב כבר להסתפר.
קיצר חבר'ה, ליגת אלופות זה לדעתי אחד הטורנירים בין היחידים הגדולים שהיו לפיפא. בגלל כל המצב של הקורונה היה הרבה כאילו ביש מזל בקטע הזה של הטורנירים אופליין, בגלל כל המגבלות והכל. בינתיים נעבור קצת. אני יודע שאני מסתיר לכם קצת, אבל זה לא משנה. יש לנו פה את... רגע, בוא נעשה שלי הזום אין. דיפקס אותו! משהו כזה, 7 נגד דני, לוקאס נגד קוסמין, אופטול נגד פינה, גונשו נגד פרדטור פיפא, טקס, הסוס שעדיין בפנאטיק, רואה כמה שנים כבר בפנאטיק, הולך לשחק נגד ברקייל ליין. אני לא מבין משהו אחד. כתוב כאן שהוא... זה הסמל של וולפסבורג, נכון? הסמל הזה, לא טועה. בוא שנייה נבדוק. וולפסבורג. נכון? זה הסמל של וולפסבורג, לא טועה. אז למה כתוב שהוא בוורדר אי-ספורט? כאילו, אתה יכול להיות גם בקבוצה וגם בארגון, כאילו, איך זה עובד? מאסטרו, שחקן מוכר, משחק בלוונטה וגם הלוגו של לוונטה. אולי זה באג, כאילו? זה ורדר ברמן? וואי, זה דומה, רגע, אחו שרמוטה. ורדר ברמן. אבל... בגלל זה גם קוראים לזה ורדר אי-ספורטס. וואי, זה דומה, אחו שרמוטה את האמת. כן. אבל הטעות שלי שאתה לא רואה ליגה גרמנית כבר 20 שנה. דיוגו... מפנאטי גם נגד בלייזק. את האמת, שחקנים מאותו הארגון, יש פה הרבה כאילו, אני רואה פה 6-2 של פנאטיק, 2 של נום, לבנטה, יש להם מישהו צרפתי, יש פה טים BDS, הם הארגון אי-ספורט שגם בוולורנט, אופניים, לא זה לא אופניים, FC איידר, איזה קבוצה הזאת? זו קבוצה בליגת, כאילו, בבונדסליגה, בליגה הראשית שלהם. גנק זה מועדון מוכר מבלגיה. ורדר ברמן יש להם 2 פרואים לפי מה שרואים, גם הוא וגם הוא. זה לא אותו סמל, זה דומה, W, קורה, בסדר. נסט אי-ספורט נגד טים חולית. גילד, גם ארגון מאוד מוכר. יש פה את יובל משחק נגד מישהו מ-TG ניפ. וואלה, מעניין אם זה ניפ המקורי, אם מישהו יודע. אגב, אני אחסוך לכם כבר את הספאמים של ה-RP, אני בבן מה-RP, אני לא יכול לשחק RP. סבבה, אז אל תחפרו RP, גם אם הייתי רוצה לעשות RP, אין RP, סבבה? אגב, יש פה 500 שלא עשו לייק, אז כפר עליכם תעשו לייק. סטוקס, אשטג יונייטד נגד... קוראים להם רדבול, משהו שכחתי. LDN יונייטד. הוא בכלל בלי ארגון נראה לי הבחור, אז זה מעניין. כמובן יש את הלואוור ברקט אם אתה מודח. הטורניר הזה לפי מה שהבנתי אמור להיות יומיים. רגע, אני רוצה לראות אם התחיל השידור כבר. לא, אני באמת בבן, אני לא צוחק, אני באמת בבן. לא, זה לא פרמה בן, אני בבן לכמה ימים. למה? מה אני אעשה? אין לי כוח להיכנס לזה, אתמול רבתי עם פרטיזן על זה. איפה השידור? הנה, השידור התחיל. וואי, יש לו... בוא נלה... יש לי יותר צופים מהשידור הראשי שלהם. לא, הוא מתחיל עוד 7 דקות. תראו איזה תסביך. הנה, עכשיו נשבע שעליהם 300 צופים לפני שנייה. רגע, מה רצינו לראות? הנה פה. קיצר, זה המשתתפים, יש פה 32 איש, נכון? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 16 כפול 2. 32 משתתפים, יש פה מישהו מהרטיקס. תכלס אני לא רואה פה מישהו, כאילו ארגון עם יותר משני מייצגים, לדעתי כאילו, זה של נומי 2 זה נחשב למטורף. אני רוצה לראות שנייה את הדירוג האירופי, פיפא 22, יורופ רנקינג. לא יודע אם פה בכלל בודקים את הדירוג, שאתם יודעים אם פה כאילו בודקים את הדירוג.
מה זה השיט הזה? טקס זה השחקן הזה של פנאטיק שראינו. לא. למה אני לא רודריגו? מה אני כותב פה פלדמן? what the fuck? זה נראה לי הדירוג העולמי אבל לא? לא, אבל יש פה קבוצות מאירופה. זה עם קופירייט? לא, זה ספציפית עם קופירייט. גם זה עם קופירייט האמת, אני מת. דווקא שאני שידרתי את זה לא היה עם זה קופירייט. בסדר, נו, על זה. מקסימום נעיף את זה. זה הווסט. זה לא מידליסט, נכון? אנחנו נראה לי נחשבים ליורופיסט. כן, הנה, רועי פלדמן מקום רביעי. אבל אני רואה פה שיש שם משתתפים גם מהיורופיסט וגם מהיורופווסט, כאילו כרגע בליגת אלופות. בוא נעים רק 32 העפילו, זה נראה לי מטורף. פלי 2 באירופה ופלדמן 4. באמת? איפה אבל לא נתן הדירוג הזה של בלי למשל? כי אני רואה ביורופי, ווסט הוא לא נמצא, יורופיסט הוא לא נמצא. יש פה עוד משהו? אובראן, אני מכיר אותו. בואו יש פה מלא איטלקים בטופ אני רואה. תראו כמה איטלקים. תראו 1, 2, 3, 4. מעניין. וואלה, אני לא רואה פה את זה. הנה, אנחנו פה את נייסט. גם הוא מינום. אבל אני לא רואה פה את יובל בלי, את האמת. אולי... רגע, בואו נראה מה יש במידליסט. בטח זה מדינות ערביות שם. כן. מה שחשבתי. נשיא מאמן אותי אך ובלי משחק זה ידוע, לא, אבל נשיא מאמן אותך כי הוא לא יפיל, בוא. זה לא שהוא עשה... כאילו, לא שאני עושה לו רוס, כן קורה שאתה לא מעפיל, זה לא טורניר פשוט להפיל אליו. אבל זה לא שהוא עשה שינוי לא יודע, בקריירה שלו למאמן. במקום 10 רשום יובל 23. איפה אבל? באיזה... בלי מקום 10. אבל איפה? באיזה דירוג? איפה רואים את זה? הנה, אני נכנס ליורופיסט. טוב, יובל. הנה, כן, אתם צודקים. פשוט לא מראים תמונה שלו, של המדינה, ואיזה סבבה. הוא מקום 10, פלדמן מקום רביעי, אני רואה. מקווה שהם... זה, שדרו אותם הרבה, אבל איזה אייפ. תחשבו איזה מטורף זה, צ'אט. אבל אתם יודעים, דוגרי, בואו נדבר על זה שנייה, צ'אט. לפני שבאמת מתחיל השידור ואנחנו נכנסים לזה, זה פשוט מחשבות שהיו לי בראש היום וגם אתמול, ואני רוצה לבוא ולשתף אתכם במחשבות האלה ותגידו לי מה אתם חושבים. מה האי-ספורט הכי חזק במדינה בשנים האחרונות? בעצם איזה משחקי אי-ספורט יש לנו כאן שהם חזקים? יש את הפורטנייט שהוא ירד, שהוא פחות אי-ספורטי כבר מרגיש לי, יש את הפיפא, יש את ה-CSGO, יש את הוולורנט, גם בכוונה אומר דברים שטים פייננס יש להם שם קבוצות מקצועיות, אבל תכלס הכי גדול בארץ לדעתי זה הפיפא ביפר, כאילו, נכון? גם מלא ארסים אוהבים את זה ומבוגרים וזה, כי זה משחק על כדורגל, מן הסתם זה דבר ענק, אתם לא חושבים? אז אני חושב שנגיד עבור טים פייננסט שזה כאילו שתי ארגוני אי ספורט בארץ, ולראות את הפיפא שלהם שזה לא מבריק בלשון המעטה, אני חושב שזה מה זה מחדל עבורם, כאילו, אני חושב שאם אני הייתי בעלים של ארגון עכשיו הייתי עושה הכל שלי קבוצת פיפא מטורפת, אתם מבינים? איזה פרו אחד לפחות, בתקווה לשתיים. אין מה להגיד, צ'אט פיפא תמיד יעניין אנשים, כאילו, כל החיים פיפא מעניין אנשים. פיפא תמיד רלוונטי. למרות שוולורנט זה יותר נישתי, תסכימו איתי. יש אנשים שאוהבים קונטר סטרייק שזה אותו מהז'אנר של וולורנט למשל, ולא יכולים לראות בכלל וולורנט. פלי שני הוא עשה חצי כבר, רגע, נראה לי התחיל הטורניר פה. רגע, בוא נראה. מה זה, נראה לי ווליום? הופה. יש בה כל הגיימרים נראים כאילו הם לא יוצאים מהבית, גם אני, תראו איזה זקן, נהיה לי איזה שיער, אבל זה בגלל שהספר שלי לא מספר אותי. תראו גם את פלדמן מדבר.
למה הצרפתים תמיד בשפה שלהם, אחי? גם כשהייתי בצרפת אכלתי טריגרים על זה. גם הספרדים, כאילו אין לו צפות בעולם. על מה הם מדברים? שדיון כאילו... מה הקלף שהם הכי אוהבים? לא שומעים? זה שלהם, אני על המקסימום. גם אני שומע חלש. זה בעיה אצלם, הנה, שמנו יוטיוב שם הוא טוב. הנה, התחלנו עם תגביר. זה בעיה בלייב שלהם! נעלה, אנשים יחשבו שאני מטורף עם הצעקות האלה. אני לא יכול להגביר דרך ה-OBS. זה הקלף הכי underrated. יש לו, אבל חרה וויק פוט, בגלל זה אנשים לא אוהבים להשתמש. בא לי לראות בעצמי בחיי. איזה מבטא יש לו, אני באמת. איך ישר רואים שאנחנו ישראלים? טוב שלא חשפת גם כמה פרשר תעשה, מה זה? מה אתה אומר את המערך ואת הזה? או אלא אם כן זה מיינד גיים של פלדי. The Champions! אני... חייבים להגביר את זה, את האמת, אני אוכל תסביך, אבל זה לא שבמיקסר שלי זה על חלש. זה הלייב שלהם עם ווליום חרה, צ'אט. אני יכול להגביר את הכל, אני לא יכול רק להגביר אותם, אני גם אגביר את עצמי ככה. או שאני יכול להוריד את המיקרופון שלי ולהגביר את זה, רגע, חכו שנייה. עכשיו שומעים את זה חזק אבל, אתם רואים? לא, זה בסדר. הנה, עכשיו שומעים את זה חזק, לא יודע, הם הזויים, מה אני אגיד לכם. וואו, עשו הפקה פה אני רואה, כל הכבוד, הם כמו ב-CS של הימים הטובים. מה איתך, ארז, יא מלך? וואי, איזה טורניר, זה נודר נדרים. איזה כבוד זה לנום להיות עם כל הרעיות האלה, אבל תחשבו על זה. וואי, יש להם ספונסר של BMW, אחי, תנו לי ספונסר של BMW. אימא'לה. תבואו לקבל אוטו בליסינג מהארגון. Back here, May the 27th for the finals. Well, welcome to pre-show, presented by Just Eat in person with Mike Labelle, Kyle Walker. I can even touch you and guys. צ'אט כפרה עליכם, אבל תעשו לייק, אני לא רוצה להראות לכם את הכף רגל שלי. I mean, we were together in 2019 in Madrid. This is big. You buzzing? חשוב. צריך שיהיה לזה מלא חשיפה. מה איתך, מנגו, הגבר? מקווה שישדרו את הישראלים, אבל... איזה קטע איך קוראים לזה? Just Eat קוראים לזה בחול, אבל זה טנביס בישראל, ספונסרים ענקים כאילו של כל הדברים האלה. כן, אבל זה ספונסר של אסטרליס, האודי. מה איתך, ינקה? או איתך? לפי מה שהבנתי, שנים לא היה טורניר בסדר גודל כזה, זה מרגש. ולהפיל לדבר כזה? טורף. אתם יודעים באמת, אני בטוח שאתם יכולים להבין את זה, צ'אט, שאני מסתכל על פלדמן, אני לא אגיד שאני מקנה בזה, אבל אני מאוד, איך אני אגיד את זה נכון? אני מאוד מתלהב מזה, שהוא כאילו כזה חי אורך חיים של ספורטאי, אי ספורט מקצועי, והוא כאילו כזה טוב במה שהוא עושה, והוא מתחרה מול אנשים, ויש לו צופים שמעריצים את איך שהוא משחק ברמה כזאת טובה, כי אין הרבה אנשים שיכולים לשחק ברמה כזאת, אתם מבינים? אז מה זה מגניב? נכון הייתם כאילו רוצים להיות מטורפים נגיד באיזה כאילו משחק שאתם נגיד אוהבים, ואשכרה אתם בין הטובים, לא יודע, בעולם או מן הסתם בארץ שלכם, ואתם מתחרים וזה, ויש טורנירים של כסף ולחץ ואנדרנלין. איזה כיף זה נשבע. ומסבירים על הטורניר, יום ראשון, אחרי זה שני, כאילו קיצר אמור להיות כמה משחקים? 1, 2, 3, 4 לפחות נראה לי. זה יום שני, גם מחר יש לייב לזה, כאילו הטורניר. Everyone that's going to take part in action back in Stockholm, Sweden, May 27th.
Well, yeah, they're all hoping to be back here, of course, on May the 27th. לא בטוח שישדרו את נום על ההתחלה, אבל אני מקווה כאילו את השחקנים, הנה יובל, איפה פלדמן במסך? אתם מוצאים אותו? אני רואה את יובל בצד ימין, אבל איפה פלדמן? נראה לי הוא בצד שמאל, לא רואים אותו. הנה, כן, למטה צד שמאל. וואלה, תמונה טובה שלו. נשמע, כולם שם יצאו טוב. פלדמן נראה בשל אבל, כבר לא ילד. מה, טקסט נחשב לגוט עכשיו? אני זוכר בפיפא 19 הוא היה גוט. זפת, תודה על הסאב, אחי, ברוך הבא, תודה רבה שאתה סאב. חבר'ה, כפרה לכם 700 איש פה לא עשו לייק, אל תהיו יהודים מנובלים. חבר'ה, אנחנו רוצים שהלייב הזה יקודם, אנחנו רוצים שהרבה מאוד אנשים יצפו בטורניר הזה. זה ייצוג ישראלי, זה חשוב. שנייה אחת תעשו לייק, תצאו מהמסך המלא, תלחצו לייק. אגב, יש נראה לי בכסף 280,000 יורו שהיינו שיחולקו. They don't have any land experience, so they're going to show up and show out, or they might drop the ball. But then, on the contrary, Kyle, obviously some of the competitors that know how to compete on land, they're rusty. Surely. מדברים על ההבדל של מה זה להתחרות בלן, כאילו שזה לא מהבית, זה לבוא ולהיות על במה. לעומת ההבדל, באמת, אני זוכר שהייתי משחק כאילו CS, בין הסתם תמיד היו מדברים על כמה שונה זה, ושאתה יכול להיות טוב אונליין, אבל בלן פה זה מה שבאמת חשוב. שם אתה לוקח את הכסף הגדול ואת הזכיות. ויש אפילו שחקנים, נגיד מה-CS, אני מדבר שם, יש לי את הניסיון, יש איזה מישהו שהוא מים, קוראים לו קסנטרס, שהוא היה אלה אונליין, אבל שהוא מגיע ללן, אז הוא היה שחקן הרבה פחות טוב, כאילו, אתם מבינים? חזרת לו 60 שקל לגבר מלך, תודה רבה ל-60, מצוין. מה זה? מציון תצא תורה, ומתימני לא תצא אגורה. תודה רבה, חזרת, אוהב אותך המלך, מעריך את זה. תודה על התרומה, חזרת ולכנו, בצ'אט לא אהבה. קיצר, יש הרבה מאוד שחקנים וקבוצות שהם טובים בלן, קבוצות שפחות טובות. וירטוס פרו של התקופה של פעם ב-CS עם פאשה וכל החבר'ה האלה היו מטורפים בלן. אם אני בנום, לא קשור לנום. As we scroll down, you see Nicholas. I want to talk about him later, but I think a lot of the questions are between Mr. Banano and Levy, two of the most prominent players online, but we haven't seen them in person. This is the first time they're going to be in action. And all of these competitors, well, they'll be hoping to cause some special memories this weekend. One of those, #Stokes. We know what hashtag have done over the years. Stokes is such an experienced player as well. He'll be hoping to leverage all of that experience over these next 2 days. Yeah, totally. It was actually funny because אני לא רוצה לעשות את זה, כאילו, איך להגיד את זה יפה. אני לא רוצה לבאס את בוטיניו, אבל הוא יקבל בראש בפיינסט על הדבר הזה, אבל בסדר. לא, תודה רבה על החבר מועדון, אחי, ברוך הבא, אוהב אותך. ישאגו עליו, אבל בסדר. עזרת ולכנו, איפה לייקים, נו לייקים וחזרים. חבר'ה, 300 איש פה לא עשו לייק. תעשו לייק, זה חשוב מאוד. נתנאל, אגב, תודה רבה על הסאב, ברוך הבא. יצא סרטון, יצא, האם יצא? יכול להיות שיצא, פרנקי. בסדר, חבר'ה, אל תפרסמו פה לייבים של אנשים אחרים, אני מבקש מכם, וזהו. אני מקבל בראש, כי אני יודע. אני אגיד לכם על רגל אחת, אם היה לכם ארגון גיימינג שאתם משקיעים עליו מיליונים, והארגון שמתחרה בארגון שלכם מגיע להישגים ושולח את השחקנים שלו לטורניר אחד הגדולים, ואז זה יוצר תוכן של הארגון שאתם משלמים לו מיליונים, בא ומביא חשיפה לארגון השני, אז אני יודע איך אנשים יגיעו לזה, אבל בסדר, אני רוצה לקחת את הסיכון, שיקח את הסיכון, אני אומר את זה בשבילו, כאילו. אני יודע שאם אני הייתי בפיינס לא הייתי עושה את הלייב הזה עכשיו, אני רק שם את זה על השולחן. תרמו עוד, חזרת, תרם, מה? רגע, what the fuck? חזרת עם תרומה של
כמה זה? 60 שקל? חזרת מלכנו, איפה לייקים? נו לייק יא חזרים. אחי, לא שמתי לב שזה 60 שקל. קראתי את התגובה ולא קראתי שזה 60 שקל. תודה רבה חזרת, אחי, אתה מטורף יא מלך, תודה רבה. אוהב אותך ומעריך. חזרת אלוהינו, תודה רבה יא מלך. ונתנאל, אמרתי לך כבר תודה. ונועם, תודה לחבר מועדון, אם לא אמרתי לך. I mean, there's one man we have just mentioned him, Fnatic Text, 24 goals, 4.8 goals average, making his way to this weekend. We know what he's done over the years. Maybe last year he didn't quite adjust as well to going online and remote, but he's back at LAN events and he'll be... תודה, טופ 8 מקבלים כרטיס לגמר ליגת האלופות, שווה אחי. לראות את ליברפול בגמר נגד מנצ'סטר סיטי. תוסיף אותך לשיחה. Champions League invitational winner. Remember guys, in 2020 we put on Hello. an invitational competition just to bridge the gap between אני אומר לך בוטי, אתה תראה. competition and he was champion there. אתה תקבל בראש, אני אומר לך אחי, נו אנחנו יודעים שזה נכון. אחי, אני אומר לך שזה יקרה, 100%. מה יקרה? בוא תסביר מה יקרה. אתה רוצה שאני אגיד? כן, אתה בתור אחד יגידו לך, נראה לך הגיוני שאתה נותן במה לנום בזמן שאתה יוצר תוכן של פיינסט? זה מה שאתה תקבל, אחי. אבל אני שואל אותך שאלה, יש שחקנים של פיינסט שאלו? אין, אבל בסדר, אבל זה מה שיהיה, אחי. אבל יש טורניר גדול של פיפא, למה שלא שואל אותם? בסדר, זה אתה יכול להגיד להם את ההסבר, בסדר. זה טוב שלי, לא תגיד אני משדר סתם את זה. זה אני... פלתי גם חבר שלי, אבל אני אומר לך, זה מה שיהיה. בסדר, אחי, על אחריותך. Okay, well, let's get right into round one then of the matchups here for the eChampions League 2022. It's about to start. I can feel the tension. למה רואים מטושטש? יעלה איכות. Waiting just זה... הוא דומה לזה, איך קוראים לו? אני מת. and hashtag Stokes are going to take to the floor. אוי, חרשי. אני לא בשידור. השטג And a little bit of a backstory when we're talking about בואנה. hashtag Stokes is that he's a יש לו veteran in the בטן scene. Over יצא 10 לפה, years לא of טוב. competition. He's transcended אני אקח עוד every FIFA חודשיים. era. And שנייה, he's שים someone פה that you מיוט. should definitely have on the radar. אפיק, מתי אנחנו הולכים? אפיק! לא בצור. And he's still been performing. מיסטר קולה, תודה על ה-333, איזה כיף שאתה משדר את זה, לא... איזה כיף שאתה משדר את זה. אוהב אותך מיסטר קולה. מיסטר קולה מלכנו, אני מעריך את זה אחי, תודה על התרומה. איך זה עובד? יש טורניר אחי, שזה... זה, איך קוראים לזה? Elimination Group. מישהו מנצח, השני מודח לברקט של לוזר ברקט. אם אתה מפסיד בלוזר ברקט, אתה מודח כאילו לגמרי מהטורניר. מודח על להפסיד פעמיים סך הכל. Pre-show presented by Justy. This is round one. RB Leipzig taking on hashtag Stokes. אבל מה באתי להגיד? כן, זהו בגדול, כאילו, מה, אין פה יותר מדי, זה כמו בכל טורניר. תגביר את מי שאיתך בדיסט, שומעים אותם חלש. שזה משהו מעניין, אני אשים, אין לי מה סתם להיות איתם בשיחה, כי זה סוף, וואי, מגניב, מטורף, כאילו. וגם אני לא רוצה שאני אדבר איתכם ובו זמנית הם ישמעו אותי עם הלייב, כאילו, זה סתם יוצר כאילו מיינדפאק. אם פלדמן נשאר, אתה תעשה לייב גם מחר? כן. אני חושב שכן, אל תתפסו אותי במילה, אבל כנראה שכן. מותר להפסיד פעם אחת, לא פעמיים, יש לך לוזר ברקט בדבוזה, מה אתה מדבר? הנה, תראה. זה מתחיל, הנה זה אפר ברקט. ברגע שאתה מפסיד אתה יורד ללואוור ברקט, אובייסלי. מפסיד כאן, אחי, אתה מודח, זהו, מפה זה כאילו הגלגל הצלה שלהם. אתה מפסיד פה, ואז מפסיד פה, אתה מודח. כאילו, כן, הבנת. פעם אחת אתה מפסיד, פעם שנייה זה אתה בחוץ. בוא נתן לדבר איתם. הם יראו את פלדמן בהתחלה. את בני לא יראו, אולי כאילו לשלם. יש לכם ככה הימורים? מה הסבירות של פלדמן, נגיד, לקחת כסף? מאחד, כן? טובה מאוד. אני נותן לו 86%. רותי, יש לי הכל, אני שולח לך בדיסק. אז אתה אומר אם הוא מנצח פעמיים, הוא יש סיכוי גדול נגד טקס. אם טקס כאילו לוקח. ככה זה... איך טקס השנה הזאת? טוב. כל שנה. מה השנה הכי טובה של 2019? כן. כך, שולח לכם. למה שחוט מגעילה? חבר'ה, יש לכם עיניים מגעילות, לא יודע, תבדקו איזה איכות אתם. תעשו עם זה מה שאתם רוצים. אז מה פרסמת פה? רגע, עוד שנייה. תצא בזה כל הלייב? כן, רוזו. רונן יובל מול מישהו שהיה מקום שני בעולם שנה שעברה. וואי, לבד שישדרו את זה, אחי.
לא יודע למה זה לא מרכזי האמת. הוא שחקן על מי שמולו. טוב, זה הכסף, בכמה כסף הכל מתחלק שם. בוא נראה. אם אתה רוצה, אני אשלח לך לינק אפילו. זה הפרייס, הכל מתחלק. אוקיי, מקום ראשון חבר'ה, זוכה $75,000. אימא'לה. זה לא אבל הרבה כסף לפרייזמן, שתדעו לכם. לטורניר בסדר גודל כזה. אם אתה משווה את זה לפורטנייט, זה כאילו... אתה לא יכול להשוות את זה מלכתחילה לפורטנייט, אין מה? אז בדיוק. אפילו ל-CSGO תשווה, $1,000,000 טורניר. מה? מה שאלת? הפרסים פה לפיפא הם סבבה לגמרי, אני חושב, נכון? לפיפא הם מעל הממוצע בהרבה, כן. כן, זה שאני אומר. אז מקום ראשון יש לנו $75,000. חבר'ה, לא יהיה היום ארפי, אני בבן. אל פטרון, ירדן ותומר, אסרף, תודה רבה לכם על הסאבים, אוהב אתכם. ברוך הבא. תשמע, בוא נתחיל טופ $32,000. קבל 1,000, כן. טופ 24. מה זה, אתה לא מחזיר נראה לי, נו, את הטיסה ואת כל הזה, עם הדבר הזה. טופ כמה? 16? טופ 32,000, כמה אחרי זה? אחי, הוא צודק, אבל טופ 13 זה $3,000. וואי, זה לא כזה הרבה בכלל. שזה שמינית גמר כזה סוג של טופ 13. ביחס להישג. ההישג קשה מאוד. ליאם, תודה ל-4.20, אני שברון, אני צופה שלך מ-2016, תודה רבה לך שאתה צופה בי ב-2016. כן, אני עוד מעט בן 18, מזל טוב. זה מה שנראה לי משחק ראשון. אשטג סטוקס נגד זה. כמובן יעדכנו אותנו כל הזמן כאילו בתוצאות. תודה רבה לך ליאם, אני מעריך אותך ואוהב אותך. חניקות, תודה ל$5, תעשה ארפי $100 עליי. אין, אני בבן אחי, אני בבן, אני לא יכול לשדר ארפי. למה אתה בבן? תשאל את פרטיזן. תודה רבה ל$5. אתם גם צריכים טיפה להבין אותי ולרחם עליי. כאילו אני אתמול עושה לייב 6.5 שעות, מסיים את הלייב, שולחים לי תעשה לייב, תעשה לייב. כאילו אני... איזה שפחת לייבים, כאילו, באמת, כאילו אין לי חיים, אני כאילו לא צריך לנוח. אז אני אביא לך לשדר מאצלי. אוי, אני נראית כמו חייזר, אני אביא לך. I think we're gonna see a lot of goals. נפלוש עלייך בסוף. I was talking to both players and maybe we're gonna see some narrow formation, middle formations, maybe 3-5-2, but obviously a lot of goals because all of them love to like. כמה בן לזה 3 ימים. Yeah, I'm pumped up because I think we're gonna see a beautiful game. Absolutely, and again, if you don't know the story of this tournament, we've got 32 players here from all over Europe. Germany come in numbers. They've got 8 players here. הבן שווה את התוכן שהיה אתמול, אני גם חושב ככה. אבל אני חושב שעשו לי קופ-פייטינג, כאילו בכוונה באו וניסו לעצבן אותי. עשו לי סטרים סטיים ואז חזרו בכוונה עם הניאונים לעצבן אותי. אנשים עשו פייל ארפי שהם לא עצרו בצד, כי אנשים שהם לא פושעים ברחו ממני. היה פה הרבה מאוד דברים הזויים. אני מת קרמלי, תודה ל$10 לאח. פלדמן נגד לוי דה ווירד. איך אני מת לראות את המשחק הזה. So I mean, getting to that second stage, we had loads of players who got kicked out in the tournament of that second phase, but yeah, we see big names. We see Matias Bonanno, ברור, we see בסטר. Levi the Bear, we see Nicolas, and obviously זה יובל, לא שמתי לב, טרולולו. Umut against עשיתי את דגל ישראל. I mean, I cannot believe I'm seeing them back in person. It's gonna be so fun. Well, the crazy thing is, Gravison, I think there's only 7 players out of the 32 here that have played in an eChampions League final before. We've seen the online era. We've seen what the global pandemic has done in terms of it's brought through loads of these new youngsters. זה שרוף אגב. Play on the game. Luckily enough, we've been able to see the likes of them and Tom Stokes at events. אם אני עושה חזק, זה שרוף רצח. On your screen right now, Tom Stokes was a playoff champion quite a few seasons ago. There's a lot of new names in this tournament, Gravison. Yes, we've got the likes of Levi de Weed and we've got the likes of Optole, for example, coming through. The only What the fuck? תראו מה כתוב בגרופ B. של איזה טורניר זה? פיפא ניישן אונליין קואליפייר. מה לא בסדר בתמונת צ'אט? What's gone wrong?
Yeah, I think it's obviously a lot of מה לא בסדר בתמונה? I think this might be the biggest nation out there. Yeah, talking in FIFA terms. אין לי כוח, אחי, באמת שאין לי כוח. Pressure on human shoulders because obviously he was a Foot Champions Cup runner-up back in FIFA 20, and he expects to be doing loads of great things. And obviously he started really well in the season, both on division. אחי, כל מקום אחר, זה נשבע. But again, he's playing against Stokes, as you said, the FIFA 19 players. הם התבלבלו? איזה התבלבלו, אחי? איזה התבלבלו? זה כנראה באמת, אינו אנשים מעזה או מיהודה ושומרון, כי אנחנו לא מתחרים נגד מרוקו וקזחסטן, כן? תודה חניקות. תודה רבה חניקות, נראה. תודה רבה, אחי, אוהב אותך. Let's get back into it. This is a question that I'm sure you get a lot of the time, Grabson. What is the biggest difference here at LAN from home? צ'אט, מה הרמה של השחקנים האלה? הם טובים? אתם מכירים אותם פה מישהו? What are the biggest differences? Yes, cameras, lights, all of that on top, traveling to a venue that's not in your מקום לשים לסטרים סנייפרים בן הוא שם לך. אמרתי לו, אם אתה נותן לי בן, אתה צריך לתת גם לכולם בן. הנה אנחנו מתחילים, שק ראשון. מרז. אני יודע שהרבה אנשים קוראים למחרז, סליחה, למרז מחרז, אני רגיל כבר למרז. אני גם רגיל לקרוא לסלח סלט האמת, אבל זה בליגה האנגלית. תודה רבה שון אחי על תרומו של 3. לא עניין אותי. דברים אחרים, עשיתי את שלכם, אופ שבוע מבצעי, תודה לשלוש, תודה לשון. יכול להשיג בית, מה זה רון? מה זה? ראיתי את הפודקאסט של טווילה, יש שם את רון נשר ועוד כמה, אני לא מבין אחרי כל מה שאמרת שם על המחיה בישראל ושבחול אתה יכול להשיג בית הרבה יותר טוב באותו מחיר, החלטת לקנות בית בישראל. הבית שקניתי זה בית שקניתי בצורה מאוד חכמה. אני לא רוצה לציין כאילו על זה מידע, בגלל שאז יבינו פלוס מינוס לאן עברתי, וזה משהו שאני לא רוצה כי אני מוטרד ברמות מטורפות ביום יום. אבל תאמין לי שעשיתי החלטה פיננסית מאוד טובה אחי במה שעשיתי. אני לא הייתי קונה סתם בית בישראל כי רציתי לעבור לחול. חניקות תודה רבה. וואי רגע, יש פה מצב. היי! חניקות תודה ל$20, אתה מטורף אחי, אתה באמת בן אדם מטורף, אני אוהב אותך מעריך. חניקות בלקנו בצ'אט, תודה רבה לך אחי על ה$20, אתה מלך. טורנטה, כדור של רונלדיניו. הכחול זה השטג סטוקס, נכון צ'אט? אני חושב, כן, כי הוא RBLZ הזה, הוא שם גם את המדים לדעתי של רדבול. אני על המצלמה שלו, אז אני אזיז את זה שנייה. נשים את זה פה. וואי, איזה גול. אני לא מבין את האמת למה מרז לא פותח הרבה במנצ'סטר סיטי. במשחק שעבר הוא פתח, אבל בדרך כלל רואים את סטרלינג על פניו. גילי חזור, תודה רבה לך על הסבא אחי, אוהב אותך. בית הבוזה, תודה $1.87, מה אתה מתרגש שאין להם גבול, נמנון רק דגל. תודה רבה אחי. אני לא בנום, מי ששואל. אני לא בנום, אני לא בפיינס, סתם רציתי לשדר את הטורניר הזה. איך אמר זה בפיפא צ'אט הקלף הזה? אני חושב שהזה מרדבול ינצח אותו. הזמינו אותך למימונה, רונן כפרה. וואלה, לא הזמינו אותי למימונה, חפשן חוץ. אני בחיים לא הייתי בכלל בשום מימונה, אתה יודע. אני לא יודע מה הטעם של מופלטה, אבל זה לא נראה לי כזה טעים, את האמת. עכשיו מסתיר את השער שלו, אחי, אז מה אני אעשה? כפרה עליך. פה גם הייתי שם שהייתי עושה לייבים של פיפא, אז מה אתה רוצה? יהיה פה גול לדעתי. איי. אלה, מרז, R9. תשמעו, אתמול ראיתי סרטון על כל ההיסטוריה כאילו של רונלדו ואיך הפציעות הרסו לו את הקריירה, ואז שהייתה לו, אתם יודעים שגילו אצלו מחלה שגרמה לו באמת להשמין, בגלל זה גם קוראים לו רונלדו השמן במילאן וכל התקופות האלה, שאחרי ריאל מדריד הוא כבר היה ממש שמן. אמצע למטה זה על הרדאר, אבל אתם רוצים? לא אכפת לי. וכולם מזמינים אותי למימונה.
לא, זה מוזר, מה אני... אבוא לצופים הביתה למימונה. תיאגו underrated, אני חושב שהרבה חושבים שהוא טוב, אבל... תיאגו בכושר הנוכחי, טופ 5 קשרים באירופה. במשחק נגד יונייטד הוא הביא משחק מטורף, אבל זה על פני משחק אחד. אם הוא ייתן עוד 2-3 הופעות כאלה, אפשר להחשיב אותו אפילו גם טופ 3, ביחד עם קווין דה בריינה. שים על הרדאר אמצע למטה, סבבה. אתם חושבים צ'אט שיהיה תיקו? למה הוא מגיע למצבים? תגידו שאלה הצ'אט אם הייתי שחקן תחרותי ואין לי R9 בחוד וחולית, אני בחיסרון משמעותי. וואי, גול קלאסי, כל הכבוד לו באמת לסטוקס. גול יפה, גול יפה. מה זה קשור? הוא גר ברמלה ואני מכיר אותו, אבל אמיר אלוני יכול לנפש. אני גם משחק איתו ביום יום, יש לי איתו כאילו, זה אינטראקציה. כן, אי אפשר בלעדיהם. אין, אבל כאילו אתם מכירים את זה שיוצא קלפים? קלפים אני אומר, כאילו שחקנים שזה טים אוף דהיר וכאילו קלפים. למה אני אומר קלפים? איך קוראים לזה? שכחתי. נראה לי אפשר להגיד קלפים. שחקנים? קיצר שיוצא שחקנים אחוז שרמוטה של סוף השנה, גם הם לא ברמה של עכשיו, לא יודע, חלוץ, נגיד מי אמור לקבל? בנזמה שקבל טים אוף דהיר. אתם חושבים ש-R9 גם יהיה יותר טוב ממנו? אתה רוצה שינצח? האמת נראה לי הבריטי. השטג סטוקס. Team of the season, כן. רגע, לי אוקיי, תודה לתרומה. האם אתה חושב שריאל תעבור את סיטי והשוער שלהם יפתח רגליים כמו כל השאר, או שסיטי יפרקו אותם? אני כבר הסברתי מה אני חושב על ריאל, הרבה מאוד אוהדים כועסים אליי, אבל הדעה שאני אומר זה גם לא הדעה רק שלי, יש הרבה מאוד אנשים ואנליסטים מ-ESPN וכאלה שחולקים איתי אותה דעה. ריאל מדריד על הנייר יש להם סגל מאוד חזק, הקבוצתיות שלהם, הצורת משחק שלהם היא לא ברמה כל כך גבוהה כמו ברמות, יודעים מה, של ליברפול וסיטי. הם מאוד תלויים במשחק של מודריץ' ובנזמה, שהם כרגע מודריץ' טופ קשרים בעולם נקודה, ובנזמה עם אולי החלוץ הכי חד, יודעים מה, החלוץ הכי חד בעולם ואולי החלוץ הכי טוב בעולם, סבבה? שיש להם שתי שחקנים כאלה שמאוד תלויים בהם. אני לא רואה אותם עוברים את סיטי במידה שאחד מהם לא בא, וואו איזה גול מטורף, שלא בא באמת ב-A גיים שלו, אתם מבינים? אני חושב שהקבוצתיות של ליברפול ושל סיטי הרבה יותר חזקה, והמנוע עובד שם יותר טוב מאשר ריאל מדריד שמאוד תלויים בשתי שחקנים. על פני העובדות האלה אני מאמין שהם לא יעברו את סיטי, אפילו שיש להם באמת ווינריות מטורפת והם חזקים בליגת אלופות תמיד, והם המועדון הכי מאותר בעולם ומועדון מוכח בליגת אלופות. אבל בוא נגיד שריאל של 2017 או 18, לא זוכר, באמת אחת מהשנים האלה הם היו מטורפים, הרבה יותר טובה מהריאל של עכשיו. כן, אבל אתה לא יכול תמיד לבנות על אופי, אתה מבין? אופי, אי אפשר תמיד לבנות על אופי. כפר עליכם, תעשו לייק, בוא נגיע ל-2800 לייקים. חשוב. כולה דוגמה, סלח משחק גרוע בליברפול כבר 3 חודש. ליברפול עדיין משחק טוב. מאנה וסלח לא היו בכלל בקבוצה בכל תקופת אליפות אפריקה, ליברפול שיחקו טוב. ליברפול עולים בהרכב שני מול בנפיקה, בלי ונדייק, בלי רוברטסון, בלי טרנט אלכסנדר ארנולד, בלי מאנה, בלי סלח, בלי תיאגו אלקנטרה, ועדיין עושים טקו נגד בנפיקה, שיש להם את דרווין נוניז שהביא שם באמת תופעה מטורפת, הרבה מאוד מועדונים היום רוצים אותו. מי שמכיר את דרווין נוניז יודע על מה אני מדבר, ועדיין מוצאים איתם טקו, שזה כל מה שרצינו, ככל פאקינג עולים, אתם יודעים, הרכב שני ברבע גמר ליגת אלופות.
recent FGS3, got himself a top 32 finish. So did Umit, to be fair. They both had very good swings. עושים משחק אחרי משחק או שיש משחקים באותו זמן? זה משחקים באותו זמן, נועם. נראה לך, אנחנו לא נצא מפה אם זה משחק אחרי זמן. ארנן כותב, מי אתה חושב הבעלם הכי טוב בעולם כרגע? אני חושב... רוחו... אני חושב, יכול להיות שאנשים יגידו לי שאני הזיה, אבל אני חושב שאולי רודיגר. אתה יודע? גם רודיגר על פני ההופעות שלו, הוא רוצה מיליון יורו לשבוע, שתדעו לכם. אני חישבתי את זה, הוא רוצה משהו כמו 50 מיליון יורו לשנה, וזה יוצא מיליון יורו לשבוע. משהו כזה. כי זה יוצא 4 מיליון לחודש, 4 כפול 12 זה 48 מיליון. רודיגר רוצה מיליון יורו לשבוע. משכורת, כי הוא כזה מטורף. ואף קבוצה לא רוצה לשלם לו את זה. And having a coach besides you that trusts you, no matter what, it's so important. So I think Shorty must be like a really important position to Stokes right now. אבל זה מרגיש לי מה זה הזיה, אתם יודעים? שאתם יודעים השאלה מעניינת, מי המאמן הכי מרוויח עכשיו בעולם, אתם יודעים? אני שכחתי את התשובת האמת, אני חושב שזה סימאונה. סימאונה הכי מרוויח, פפ אחרי זה, ואז פפ גוארדיולה, ומרוויחים משכורות של יותר משחקני... כאילו, משחקנים טופ עולם. ומגיע להם, מגיע להם. ולדעתי, אתם יודעים מה? וזאת גם דעה של הרבה מאוד. אגב, פפ אמר לפני יום-יומיים שליברפול של השנה, זאת אחת הקבוצות הכי גדולות בהיסטוריה. אז אנשים שגם תמיד אומרים, ריאל יותר טובים, אתם מצחיקים אותי, 3-1. גול יפה. וואי, איך הוא לא מרוצה סטוקס. ועוד משהו, וזה נראה לי גארי נביל אמר, הוא אמר שלדעתו מה שקלופ עשה בליברפול הרבה יותר ענק ממה שעשה פפ במנצ'סטר, בגלל התקציבים שיש לליברפול שהם כלום. האמצעים של ליברפול הם כלום לעומת האמצעים של סיטי. אנחנו נאבקים על 4 תארים העונה. היו דומיננטים עד שקרה מה שקרה. אגב, אני רק אומר מגיע לליברפול לזכור. תודה ליאור קייל, 3. אחרי שריאל עלתה מול... במזל ולא מגיע לה בכלל לעלות, לא מול פריס סן ז'רמן, לא מול צ'לסי, מול פריס סן ז'רמן. אני אגיד לכם, אתה כן סוג של צודק, אבל פריז פשוט זרקו, אחי. כאילו פריז באמת הגיע להם לעוף על הטעויות שלהם. גול טוב. מה? איזה אנלקי, ראיתם, הוא עשה לא עם הראש, הוא אכל תסביך, נשבע איתי בטוח שזה ברשת. זה הכי מבאס בפיפא, נשבע איתי שובר שלטים על דברים כאלה. אתה יכול לעשות הכל נכון. כמה פעמים צ'אט קרה לכם, ומישהו פה באמת משחק פיפא יודע למה אני מתכוון, שאתם עושים הכל נכון. אתם מוסרים נכון, אתם מגינים נכון, אתם תוקפים נכון, אתם קוראים את היריב שלכם, עושים הכל נכון, אבל לפעמים זה ייכנס ולפעמים זה לא ייכנס. והיריב שלכם יכול לעשות משהו שזה לא בטוח גול וזה ייכנס. זה הדבר שהכי אתה יכול, לא יודע, לשאוג בסיטואציות האלה. וואי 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 וואי, איך הוא לא מרוצה סטוקס. That's our first game as well. I mean, how many cancels? 5, 6, 7? That was awesome. אלה Scoop turn finish, well played by Walker. Did get on the score sheet for. אתם חושבים שלפתוח עם ארז זה טוב? השאלה, אני אגיד לכם משהו שמעניין אותי. האם יש פה איזה סוג של הגבלה על כמות שחקנים סופר יקרים שאתה יכול לקחת? נראה לי שכן, בגלל זה יש פה מרז, לא? ביורנטה ושחקנים כאלה, ומרקיניוס. נראה לי מותר להם לקחת כמה אייקונים וכאלה, וכולם בוחרים בארליין וחולית פשוט, לא? אחרת לא היינו רואים פה מרז וכאלה. ההגבלה על רייטינג לא מחיר. 3 אייקונים וכל השאר ליגת אלופות, הבנתי. אם הוא שם לו את הרביעי הוא שואג, סטוקס ישאג. השאלה אם יש לו עדיין סיכוי לסטוקס. איזה מעצבן זה נשבע. פיפא זה באמת משחק של שבריר שנייה אתה זהו. אתה עושה טעות אחת, לא מרוכז שנייה אחת, כל המשחק יכול להשתנות. 4? אומייגאדים, אומייגאדים, תראו את הפנים של סטוקס.
ליברפול או סיטי, לדעתי ליברפול יותר טובים מסיטי בכושר הנוכחי. רואים את זה גם בכל סטטיסטיקה אפשרית, אם זה בכיבושים, אם זה באסיסטים, אם זה שחקנים שלנו שכובשים, אם זה שאנחנו ב4 תארים כרגע. אנחנו יכולים לקחת 4 תארים, סיטי כבר באמת הודחו מ2. כן, זה בגדול. אני רוצה, לא יודע אבל אם אני צריך שאתה תפתח לי פוסיבול. מסי או רונלדו, בעונה הנוכחית רונלדו לא, בלי שאלה בכלל. למרות שהרבה אומרים לי שמסי הוא פשוט משחק בתפקיד שהוא פחות אוהב, ושהוא, נו, בגלל התפקיד שלו, כאילו, אני לא יודע עד כמה אני מסכים עם זה, כי בוא, הנה, גם קווין דה בריינה לא משחק כנף או חלוץ, אבל אתה מרגיש שקווין דה בריינה הוא הלב והמנוע של מנצ'סטר סיטי, ומסי כן מעורב, הוא משחק למעלה, כן? אבל מסי אתה לא יכול להגיד לא יודע, שהוא הגורם שמניע את פריז ובלעדיו הם לא מתפקדים, כן? 1-0 לארסנל? על מה אתם מדברים? כי יש עכשיו משחק של הליגה האנגלית? זה לא יכול להיות, לפני כמה ימים היה משחק של הליגה האנגלית. What the fuck? נודר שהיה ארסנל צ'לסי לפני 2-3, איך יש כבר ארסנל יונייטד? אני אוכל תסביך. יש גם סיטי היום. What the fuck? נשבע שאני בשוק. תראו לפני כמה ימים המשחק לארסנל. ארסנל צ'לסי ב-20 לרביעי, היום אנחנו ב-23, אחרי 3 ימים. אני בשוק, נודר, אני לא ציפיתי שהיום משחקים. עונה ארסנל אבל בתקופה טובה. בקיצר המשחק הזה גם הוא. זה בסט אוף 1 שט, מישהו יודע? אם הוא מנצח אותו משחק אחד זהו, הוא עובר שלב והוא הולך ללוזר ברקט. אני אגיד לכם משהו. אקספינר אוהד של ריאל מדריד, והוא אמר את המשפט הבא, הוא אמר לי ככה: לוקה מודריץ' אחד הקשרים, וזה באמת ציטוט שלו, לוקה מודריץ' אחד הקשרים הכי underrated בעולם ושחקנים הכי underrated בעולם. לדעתו של אקספינר, לוקה מודריץ' טופ 10 קשרים בכל הזמנים בהיסטוריה. כאילו, טוב 2, הבנתי. מה אתם חושבים על זה? הוא אומר, תקשיב, הוא כבר בן 36 ומשחק ממש ממש טוב, וכאילו שבגיל הזה איניאסטה כבר היה עם איזה רגל בקבר, כאילו. הוא צודק, פקט, חד משמעי. אני אגיד לכם משהו, אני זוכר את מודריץ' עוד מהתקופה שלו בטוטנהאם, שהוא היה מקפקף את ליברפול, ולדעתי יש בזה היגיון. אני לא יודע אם 10 בהיסטוריה, כאילו בוא נחשוב, כאילו שנייה דוגרי, 10 קשרים בהיסטוריה, את מי היינו מכניסים? היינו מכניסים את צ'אבי, היינו מכניסים את איניאסטה, היינו מכניסים את ויירה, לא יודע היינו מכניסים, פול סקולס לא הייתי מכניס, למפרד וג'רארד אנחנו נכניס אותם בשלב מאוחר אם כבר, אם נכניס בכלל. קווין דה בריינה, לא יודע, לא יודע מה פירלו, חולית אני לא צפיתי בו משחק, אבל אני מניח שחולית היה מתואר, אבל אם החולית 5, זידן אני לא יודע אם אפשר באמת לקרוא לו קשר, הוא אולי הקשר התקפי יותר, אני רוצה, השיחה זה על מי שהיה יותר מאחורה, קשר דינמי. אתם לא יכולים אבל להגיד פלטני וכאלה, אתם לא צפיתם בהם כאילו בחיים משחקים, יודעים מה? 20 שנה האחרונות, 20 שנה האחרונות, לא 50 שנה האחרונות, יודעים מה? השחקנים שאנחנו ראינו אותם משחקים בעיניים, איניאסטה, צ'אבי, סבבה? ויירה, ראיתי אותו משחק בעיניים שלי. קנטה הייתם שמים אותו בקשרים של כל הזמנים, אני לא חושב שעדיין, הוא בין הטובים בעולם, אבל אני לא הייתי שם אותו בהיסטוריה. בוסקץ, יודעים מה הייתי שם את בוסקץ, סבבה? אבל מה, כאילו, תחשבו, אנחנו עושים את בוסקץ ולא שם את מודריץ', זה נשמע מטורף. קקה לא הייתי שם אותו. אבל קקה הוא קשר התקפי יותר. יכול להיות וואלה, לא יודע אם הייתי שם את קקה, אבל CM וזהו, לא CM. כאילו, CM וזהו. בקאם היה יותר RM אחי מאשר CM.
למרות שהוא שיחק CM באיזושהי תקופה, אבל הוא לא נכנס לטופ, אחי, בקאם לא נכנס לטופ. הנרי בכלל היה חלוץ, אחי, איך אתה אומר הנרי? אני חושב שכן מתאים לו. פירלו סבבה 5. גטוסו, אני לא בטוח שתשם את גטוסו. יודעים מה, נגיד סטיבן ג'רארד, למפארד, אנחנו כן שמים, אבל את מודריץ' לא שמים. לדעתי מודריץ' לא נופל מסטיבן ג'רארד ולמפארד. אתם מבינים? אז נראה לי כן מתאים לו להיכנס לטופ. לוטר מתאוס, נגיד סבבה, הנה מתאוס. פוגבה בחיים לא טופ, אחי. בחיים אני לא שם את פוגבה ברשימה הזאת. פוגבה מטורף. אבל עם ההופעות שלו ביונייטד, אחי. כאילו הוא לא עשה מספיק, בחיים לא. אוזיל גם לא נכנס, ויירה כבר הכנסתי. איזה אוזיל? בוא'נה, אנשים פה מטורפים. מטווידי. פיליפ לם, אני מת. לברון ג'יימס מישהו כותב. אותי לא היה קשר. קיצר כן, אני שווה להכניס את... כאילו הוא נכנס שם, אין מה להגיד. צ'אט, שאלה. האם אייל ברקוביץ' נכנס לטופ קשרים בליגה האנגלית? רגע. אייל ברקוביץ'. ב-20... יודעים מה? טופ קשרים ב-20 שנה האחרונות. אטאקינג מידפילדר. טופ 10 קשרים ב-20 שנה האחרונות, אייל ברקוביץ'. ממש לא, ברור לו. אתם יודעים שתופסים ממנו שם מטורף, את ברקוביץ'. הנה מראים פה איילץ. מה עם פלדמן? מה עם פלדמן אבל? מה עם פלדמן ובלי? 2-1 לפלדמן. רגע. לא. מובילים על פלדמן. פלדמן הפסיד 2-1 בראשון. פלדמן הפסיד 2-1 בראשון, מודיע אליכם כבר. What the fuck? Well, you played in the Ila Liga under Real Zaragoza. As we know, Matías Banana moved to Spain this year. He plays in Ila Liga, and he sort of took that shirt off you for Real Zaragoza. He was one win away from being a... ערן זהבי, אני אגיד לכם משהו, באמת שאני מאמין בזה, צ'אט. אני חושב שערן זהבי, אם הוא לא משחק בפריים שלו בסין, עכשיו הוא מטורף, כן? אבל אני חושב שיש לו, היה לו כל כך הרבה פוטנציאל, אני נשבע לכם שאני מאמין שהוא יכל להיות אחד השחקנים, יודעים מה? הוא יכל להיות השחקן הישראלי הכי גדול בהיסטוריה לדעתי, אני לא צוחק, אני מה זה תופס מהבן אדם. אבל אי אפשר לבוא ולשים עליו את האצבע, כי הקריירה של בניון הייתה הרבה יותר מרשימה, וגם של ברקוביץ', כאילו מבחינת קבוצות וזה. אני, מה זה תופס ממנו, כאילו באמת מזהבי? לדעתי הוא הטופ 3, ואם הוא היה משחק בפריים שלו בקבוצות והיה באמת לוקח לשם את הקריירה שלו, הייתי חושב שאפילו יכול להגיע לטופ 1. אני לא רואה את סטוקס חוזר מזה, אבל... יאללה, בזבוז זמן. אתם רואים אותו חוזר מזה, צ'אט? אתה חושב על מאור בוזגלו? אחלה של קשר, אחי, כאילו. אפשר להגיד עליו. האמת שלא הייתי רואה יותר מדי את בוזגלו משחק, כי לא כזה מעניין אותי ליגה ישראלית. החלוץ הטוב בעולם היום? דיוגו ז'וטה, סתם. בן זמה, אחי, מה אני יכול להגיד? בן זמה. אין לי מה להגיד, כאילו, חוץ מזה שהוא חד כמו סכין. כל מצב כמעט מפקיע. זה מה שאתה צריך. יודעים מה, אני רוצה לבדוק אתכם? שאלה שמעניינת אותי. אני רוצה עוד מה אתם תגידו. מי יותר טוב? בן זמה בפריים שלו, בשיא שלו, שזה נראה לי שזה סוג של השיא שלו, או לואי סוארז בשיא שלו? מה שסוארז עשה בשיא שלו זה אימא לב ואבא, לאף חלוץ לא יכול לעשות דברים כאלה. דעתי, אתם יודעים מה? אפילו סוארז הוא underrated. כולם פה מספינים לסוארז, יופי.
כשאמרתי את זה לטאווילה הוא אכל תסביך, הוא אמר לי מה סוארז? מה אתה מטורף? סוארז לא כזה טוב. סוארז מטורף באמת. Oh, and the Reds go marching in. This is so frustrating as a player when you're trying so many things and your opponent keeps defending every single one of them. But you gotta stay relentless. פלא. מה רוב האיקונים שלקחו? פלא, חולית ורונלדו פשוט? לא, אני ראיתי גם מישהו עם רונלדיניו. יורנט, פלא. וואלה, בינתיים סטוקס משחק טוב, לוחץ עליו יותר. מקווה שפלדמן לא יודח, כאילו שהוא לא ירד ללוזר ברקטה למשחק הראשון. זה בסה שלא צופים בפלדמן, יא אללה, אחי, למה אין את המשחק של פלדמן? מה עם יובל בלי אבל, רגע. מישהו יודע כמה אצל יובל? או שהוא לא משחק עדיין. רגע, בוא נראה אם יש תוצאות באתר. יש פה תוצאות, הנה פלדמן הפסיד 2-1 משחק ראשון. יובל מוביל 1-0 בינתיים. או שהוא ניצח, רגע זה נגמר, רגע לא כתוב, רגע כן זה נגמר נכון? 1-0 לא, משחק ראשון. 1-0 לבלי, מצוין. אחד כמו סכין והחטיא שני פנדלים, מתי הוא החטיא שני פנדלים? סוארז בסי, אני אגיד לכם משהו, יחשבו שאני בן אדם לא נורמלי. לדעתי סוארז בסי יותר טוב מ-R9 בסי, אני לא צוחק. אנשים יחשבו שאני מטורף, אבל אני אומר לכם, באמת אני ראיתי את סוארז, מה שהוא עשה בליברפול בסי, ואז היה לו עונה אפילו עוד יותר גדולה בברסה, זה אימא לב ואבא למה שהבן אדם הזה עושה. הוא יכול להפקיע מהאוויר, לבשל, להניע כדור, מרחוק, עם הראש, עם הבולבול, אחי, עם הכל, אחי. זו הדעה שלי, צ'אט. ואני מזכיר לכם שלא ילד קטן, אני צפיתי בארנן משחק בסי. אני צפיתי בו משחק בסי. אני תראו את המשחקים של ריאל ב-2003, והייתי צופה בו גם טיפה באינטר. במילן כבר פחות, שהוא עבר שם, שהוא כבר היה שמן. פלדמן 2-2, מטורף. יאללה. אבל אני אגיד לכם משהו, שסוארז יפרוש, אז לא יזכרו אותו נראה לי בתור אחד שיותר גדול כאילו מה-R9, דעתי. מה אתה חושב על שון וייסמן? וואי וואי וואי, זהו. איי, אכל פה לגבור אותם, טוב, גם זה כבר ככה 5-1. הוא כבר נראה לי חלש, זהו, כאילו כבר ויתר. כבר משחק עבור, למה הם לא עוברים משחק? אם יש כזה הרבה משחקים בזמנית. אם זה לא נכנס לו שובר את השלט. אתה לא הכי לא אובייקטיבי בארץ? זו הדעה שלי, אחי. אתה אומר לא אובייקטיבי, בוא נגיד לכם דוגרי. אני מבטיח לכם ש80% פה מהצ'אט לא צפו ברונלדו לואיס נזריו משחק. 90% פה, 80% פה לא צפו בו. אני צפיתי בו משחק. אני גדלתי עליו. כל משחק שלו בריאל מדריד הייתי פותח טלוויזיה ורואה מה הוא עושה. סוארז מה שהוא עשה, לדעתי, יותר טוב, אין לי מה להגיד. רונלדו אגב היה לו תופעת פציעות איומה. אתם ידעתם שבסוף שנות ה-90 אולי 2 עונות 3 הוא לא שיחק בכלל? אתם ידעתם את זה שזה היה סוג של פריים שלוד? אנשים לא חשבו ב-2002 במונדיאל שהוא בכלל יהיה אותו רונלדו. לא ידעו בכלל מה קרה. בן אדם שחשבו שהוא סיים את הקריירה. אתם ידעתם את זה למשל? אתם לא ידעתם את זה. אני יודע שפלדמן 2-2. הרבה פה בכלל לא צפו ברונלדו. אני אומר לכם בתור אחד שצפה ב-R9 משחק, לדעתי סוארז יותר טוב. זהו. I mean, Bandersar could have done a little better.
בוא נגיד, מונדיאל 2002, כדי לצפות בו הייתם צריכים להיות, נגיד שתהיו בני 4, לפחות כדי לצפות, כדי להבין משהו, הייתם צריכים להיוולד ב-1998, נכון? הייתם צריכים להיות בני 24. אני בספק שיש פה אנשים שראו את מונדיאל 2002, שאני ראיתי. We're jumping, Graveston. We're going to see some more action that's taking place currently in the players' area. There's a players' area here. Just down. אני הייתי בן 8 אגב באותו מונדיאל. Currently 15 matches are being played for the rest of the אזארד פריים או ניימר פריים? ניימר פריים. מי ששיחק בפיפא מונדיאל 2002 בכלל אוג'י רציני, היה לכם שם שאתם בועטים חזק בפיפא, בזה של המונדיאל, הכדור נהיה בו מין אש כזאת עם הכדור, היה שם מין טיל כזה. אין כמה אני? בן 28. אומר את זה כי אתה אוהד ליברפול, זה לא נכון אחי. This might be a good chance for Marcos Llorente. As much as we can hype up Matthias Bernardo, we have to talk about Team Hullet and their involvement in the Champions League. תודה רבה לחבר מועדון איתי חיים, מקווה שתהנה פה יא מלך, תודה רבה על התמיכה, ברוך הבא למשפחה, תודה רבה. איתי מלכנו בצ'אט חבר'ה, תנו לו אהבה. אהלן או לבנדובסקי עכשיו? לבנדובסקי. אהלן דווקא בעונה די פושרת. יש לו את ה-18 גולים שלו. אבל לבנדובסקי אחי הביא עונה מטורפת. פוטנציאלית לדעתי אהלנד יהיה יותר גדול, אבל כרגע בעונה הנוכחית לבנדובסקי. ריאל מדריד, מכבי תל אביב. ריאל מדריד, הקבוצה שאני הכי מעריך זו מכבי תל אביב בליגה הישראלית. אני חושב שסוארס ברצלונה היה לו עונה אחת שם מטורפת שיותר גדולה מהעונה שלו ב-2014 בליברפול. אזארד או סלח פריים? סלח פריים אחי. סלח הוא אגדה בליברפול. אזארד לא אגדה בשום מקום אחי. אזארד הביא, סלח הביא מהרגליים שלו, הוא הביא גם ליגת אלופות, הביא אליפות. He's one of two Argentines that made a huge move in their career this summer with the new game coming out in the new FGS season. רגע, עברנו משחק. מתיאס בוננו נגד... תשדרו את הישראלים, יא מנובלים, תשדרו את הישראלים. כמה? אני רוצה שלה להתעדכן. 2-2 אצל פלדמן כרגע עדכון בלי כי הוא רחוק מאיתנו. טוב, בינתיים פלדמן השווה בלי על הנייר... או 3-2 בפיגור עכשיו, ממש לפני דקה הוא חטף גול פלדמן. 3-2 איזה דקה שם, אבל רגע. אני חושב שיש עוד זמן לפלדמן להשוות. לא... חייב שפלדמן יעלה. רגב, אליי, שי וטל משולם, תודה רבה לכם על הסאבים חבר'ה, ברוך הבא, אוהב אתכם, מקווה שתהנו כאן. אזארד, הייתם אומרים שהוא אגדה של צ'לסי? שחקן גדול של צ'לסי, נעים אגדה. אשלי קול אגדה של צ'לסי, ג'ון טרי אגדה של צ'לסי, פרנק למפרד אמרתי, זה האגדות של צ'לסי אחי. להגיד שעדן אזארד, לא יודע. פלדמן השוואה רגע? טופ 3 קבוצות בעולם, ליברפול, סיטי, ריאל מדריד. וליברפול וסיטי בפער אבל מהשאר. רוגבה אגדה של צ'לסי, מסכים ב100%. שאת כפרה עליכם, בוא נגיע ל3,000 לייקים, בטוח יש פה אנשים שלא עשו לייק, חשוב שהלייב הזה יקודם. RVP legend though wants to do what he can to kick off this tournament in the best way possible. Mane on the build up. This is Matthias now. Mane still looks to offload it into. מוצאים אגדות של ליברפול למשל, ג'יימי קרגר אגדה של ליברפול. סטיבן ג'רארד אגדה. דניאל אגר אגדה.
עוד אפשר להגיד. את האמת שכל אחד תקע לנו סכין, כאילו תורס תקע סכין, אי אפשר להגיד שהוא אגדה, למרות שהוא שחקן מאוד, שמאוד הזכרו אותו שם. סטרלינג תקע לנו סכין, אוהדים של ליברפול שונאים אותו. וואלה, בשבילי סוארז גם אגדה, אפילו שהוא חגג נגדנו גול. דלגליש אגדה, רש אגדה, טוב, זה שחקנים משנות ה-80. דלגליש, רש, קיגן, ריי קלמנס, כל אלה. הייווי, אבל זה שחקנים עכשיו בשנות ה-70-80, אתם לא מכירים שם אף אחד. ואני מנסה להביא שחקנים בשנות ה-2000 לפחות. בניון, וואלה, הוא שחקן מאוד אהוב, אבל לא יודעים להגיד אגדה עכשיו. רובי פאולר אגדה, נכון. מייקל אוון ממש לא אגדה, אחי. שונאים אותו. הוא עבר אשר ליונייטד, אחי, מה יש לך? That's a great chance, but yeah, I have the pleasure to work with him in the Spanish national team, and he's a very chill guy, as you just said. Like, רוני רוזנטל לא נחשב אגדה. עכשיו לשחקן אהוב. He might command like a couple of adjustments in the tactical side of it, but outside that he just... איך עושים חבר מועדון? יש לך למטה כפתור כחול להצטרף כחבר מועדון או להצטרף, משהו כזה. תודה רבה לתרומה, אחי. אגדות של, אבל של סיטי, בוא נדבר על זה שנייה, צ'אט, הקבוצה המגעילה הזאת שעד שלא היה להם כסף, לא היה להם מועדים בעולם. אגוארו אגדה, פרננדיניו אגדה. מי עוד אגדה? של סיטי. אגוארו, פרננדיניו, קייל ווקר לדעתי חייב להיות אגדה שלהם, בכל העונות שהוא עשה שם. יאיה טורה, מסכים איתכם, יאיה טורה, קומפני אגדה. קווין דה בריינה, שהוא משחק עכשיו. אז כמה שלנו, דה בריינה, רגע, דה בריינה, קייל ווקר, דה בריינה קייל ווקר, אגוארו, קווין דה בריינה, דוד סילבה, זורם איתכם, בלוטלי לא אגדה שלהם, ממש לא. קנצלו גם לא נחשב לאגדה שלהם, הוא פשוט בעונה טובה, כי אי אפשר להגיד שהוא אגדה. אייל ברקוביץ' תאמת אגדה שלהם, אתם צוחקים אבל הוא באמת עכשיו לאגדה אצלם, כאילו ברקוביץ'. וואלה, פפ גם אגדה, לא יודע. פרננדיניו, נכון. אגדות של יונייטד אין סוף אבל נשבע. אם היינו עושים יונייטד נראה לי זה יותר מכולם. ג'ורג' בסט נגיד, פיטר שמייקל, דיוויד בקאם, פול סקולס, ריין גיגס, קריסטיאנו רונלדו, וויין רוני, קרלוס טווס. זה לא ייגמר בחיי. מי עוד? יש לנו 8 בינתיים. ארי מגווייר 9. מי עוד חסר צ'אט? רוי קין, רות וניסל רוי 11, אריק אנטונה 12, ונדר סאר 13. אבל הגדול בכולם זה מגווייר. איזה אגדה נשבע, באמת אגדה. 80 מיליון לפח, כל משחק מוכר זה לקבוצה יריבה. בובי מור. איזה ראש שיש למגווייר. רגע, מה עם פלדי? אבל נראה לי שעוד שנגמר המשחק. נראה לי הוא כאילו הוא יורד הלוזר בקט נראה לי פלדמן. אוי אוי אוי. וידיץ' אגדה, נכון. ולנסיה לא נחשב. גם ון פרסי לדעתי לא נחשב. איך אין לוידיץ' כאילו אייקון? תודה על ה-690 אחי. M9 הגבר. דחיה שמנו, איזה דחיה? דחיה לא. ונדר סאר כן. לא מראה לי את האפשרות, וואלה מוזר. הנה זה נראה ככה. אתה רואה לי הצטרפות, כפתור כחול. תודה רבה לתרומה. יש לוידיץ' אייקון? הוא טוב אז? שנה שעברה לא היה? איך, אין לו אייקון, היה לו אייקון? שחקתי השנה, אני לא זוכר שהיה לו אייקון. סולשר גם אגדה של יונייטד, שכחנו. ריו פרדיננד, כן, הרבה, יש להם בלי סוף, נשבע. נראה לי הם הכי הרבה אגדות. הם וריאל מדריד. אגדות של ברצלונה, בוא נדבר על זה. נדב, אהוד ויארין, תודה רבה לכם על הסאבים. ברוך הבא. מסי, נחשב.
פויול, נכנס, דני אלווס, פיקה, 4, אריק אבידל, 5, בוסקט 6, צ'אבי ואינייסטה 8, מסי 9, סוארז 10, אתו 11, אנרי 12, ריבלדו 13, רומריו היה שם, אני לא זוכר. פלדמן בטקו, ענק. קרויף 14, רונלדיניו 15, הם ומנצ'סטר יונייטד אחר באגדות לדעתי. נאמר נחשב, כן, 16. דקו, לא יודע אם הייתי שם את דקו. יש לו כבר 16. רומריו היה בברצלונה. מרדונה... כמה אנחנו כבר? ב-16? ריבלדו אמרנו. Like 20 of them, maybe, because it's just the strongest formation out there, and I think it outplays the 4-2-3-1. פיגו, כן. אבל אני אגיד לכם משהו, פיגו הוא שחקן אגדי, אבל אני לא בטוח שהוא נחשב שם לבסוף לאגדה כי הוא עושה בריאל מדריד, בגלל זה. אז אני לא יודע אם הייתי שם פיגו. מישהו פה את ברצלונה, הייתם מחשבים את פיגו בתור אגדה? הוא תיארי אנרי, אני מבין, אבל פיגו הוא בן אדם בוגד. I gotta tell you, I hate Damie because I hate that formation so much. Of course, Damie, the Premier League winner with Norwich City. כולם אומרים לו, לארסון. סרט שלהם מלא. האמת אבל, מרגיש לי שהאוהדים שלהם הם האוהדים הכי פלסטיק בעולם. למרות שיש לכם אוהדים כאילו מאוד חזקים ואדוקים, כן, אני מדבר על ברצלונה, אבל התופעה שהייתה שהם מחו, האנשים שיש להם מנוי, מחו לבנפיקה, לא לבנפיקה, לפרנקפורט, את הכרטיסים שלהם, ואז כל הקמפנו היה מלא בלבן, ובכללי הכמות האוהדים סינים שבאים למשחקים של הקמפנו, זה מבאס כי לא מגיע להם שהמועדון שלהם יהיה כזה פלסטיק. כאילו, אגדות ששיחקו שם, וכל ההשקעה שלהם במועדון, וזה, והכסף. מסי, צ'אבי, פויול, דניאל, אבידל, בוסקץ. כן, אמרתי את כל אלה, בואו נראה. ולדס לדעתי היה שוער מאוד חלש, מה אתם חושבים? אתם מסכימים איתי? הייתי תמיד מסתלבט עליו שהוא מוכר. הייתי, כמו שלברטז יש את הבירטוזים שלו, הייתי אומר שיש לו וילדוזים. הוא אמר קרויף, מסצ'רנו. לדעתי הוא השוער מאוד חלש, ויקטור ולדז. ולדז היה מטורף כותבים, אני לא מסכים. ולדז היה מאוד חלש. סייס היה מטורף, בופון היה מטורף. אוליבר קאן היה מטורף, ונדרסאר היה מטורף. FIFA talent coming through, especially from the Netherlands, whether that be now Sweden, obviously. Olilito had a spell there of Ninjas and Pajamas in the team who have got a collaboration going on this year. רגע, מה הולך שם עם פלדמן? Legend Frods there as well. There's a lot of infrastructure of good coaches, good facilities. כרגע תיקו אצל פלדמן. אני מת לראות. הלוואי שעברו לפלדמן עכשיו. לא, יש פה אוברטיים. נו, אחי. אנחנו לא נראה את האוברטיים. אני מת לראות מה קורה אצל פלדמן. אני נשבע, אני מת לראות. למה הם משדרים את החרא הזה? למי אכפת מי? TG RVP Legend. And it's really good, but also having the chance to go to work with a sports psychologist, that just seems like a really nice thing to have. And yeah, אגדות של מכבי תל אביב בכדורגל, שוט. אבי נימני, ברוך דגו, לירן שטראובר, יובל שפונגין, אבי יחיאל, איזה שחקנים יש שם. זה אבי, כן. כולם כותבים זהבי. על בן חיים, כן. בניהם לא נחשב, יותר כאילו אגדה של חיפה מאשר מכבי תל אביב. רדה פריצה, שחקן דור מיכה, כן.
אותקו, תודה ל-333, כמה כסף אתה רוצה? כמה כסף אתה רוצה? $100. מה זה כמה כסף אני רוצה? ממש אני מבקש שאתה מביא לי? תודה לתרומה אותקו. הייתה חדות מישהו כתב ואני מת. איך אני אוהב את התגובות האלה. התאחדות שחקן אגדה שלהם. יש להם פוסטרים כזה, אתם רואים בבלומפילד של ההתאחדות. מנשקים את ההתאחדות לפני שהם נכנסים. Keeps the ball. We've got 1 minute of additional time. Last chance of the game will fall to the Romanian FIFA player of RVP legend. Or will it? Penalty shootout. Here we go. Strap yourselves in. Win, you stay in the winners bracket. יובל הפסיד 9. מה? רגע, יש פנדלים. Which way will the Brazilian goes down the middle? רץ לאמצע, אחלה פנדל. Confidence from the Argentine. Now Pele to back it up for RVP legend. Of Team Huller. Which way will he go? Down the middle. Why. Yeah, and it's all about mental games right now, so we might see another one down the middle. No. Oh, that's a איך הוא לא דופק לו מספר 9? What is RBP gonna do now? R9 בועט גם פה. The middle, maybe. וואי, הוא חיה בפנדלים הבן אדם הזה. למה מדי ליברפול מפסידים? Up steps Huller, 3 from 3. Of course it is from the Argentine. Has to score. It's as simple as this. הוא מפספס עכשיו הלך. אני מת, אחי, אני מת, אני מת, אני מת. תראו איזה מטורף הזה לפנדלים. תראו איזה ארוך ונדרסר. חכו שנייה. פלדמן. זה בינתיים באוברטיים. מה עם יובל? יובל עלה 5-2. מי כתב לי שיפסיד 9-2? יא הצ'יטרים. אחרת תתעניינים, בבקשה שישדרו את יובל בלי. בבקשה, מישהו. שתעשו לייק, אנחנו כאן בטורניר אי-ספורט גדול. 2 שחקנים מייצגים אותנו, אינשאללה אנחנו נצפה בהם. מה עם פלדמן? כל הכבוד ליובל בלי, יובל מלכנו בצ'אט. בבקשה שפלדמן ינצח, בבקשה. מתי אתה ואתם מגרילים את הפלייסטיישן? אנחנו צריכים להגריל את זה בימים הקרובים, אחי, בגלל שיש לנו הרבה עומס, אחי, אז זה לא יוצא, אבל אל תדאגו. אנחנו נגריל את זה. I competed against one of the best players in Europe. I can go obviously a long way in the loser bracket, but if you are BP right now, you're just כותבים לנו איזה דקה עכשיו. יהיה פנדלים. למה הם לא מראים? שרו את הפנדלים של פלדמן, בבקשה אלוהים, בבקשה תראו את הפנדלים. תראו את הפנדלים, אני מת לראות את הפנדלים. To get to the Champions League grand final. We've only seen 2 of the games that have been taking place. Someone else that's seen a handful of games taking place here. בבקשה תראו את הפנדלים שנייה. What's been happening in the other games? אולי עכשיו יראו? נו, תראה את הפנדלים של פלדמן! זה המשחק הבא, לא זה היילייטס, נו! אחי, איזה תראו את פלדמן! פלדמן בהערכה יש תיקו, כנראה פנדלים. הערכה התחילה לפני 3 דקות. איזה דקה אמור להיות שם בערך צ'אט? תעשו חישוב. בלי ניצח 5-2 בשלב הבא. איזה טורניר ענק זה. אהבתי גם את ההפקה ממש, תדעו לכם. הפקה יפה. It was Alex Tellez into Riyad Mahrez and R9 Ronaldo slotted it past the goalkeeper, but the Frenchman just couldn't keep up with the German. Denny answered straight back. What's that? Extra pass across the box? Yes, please. Simple goal. Pele slots it in, and Denny starts to pull away. 4-1. He did lead. Peixoto had to come forward. He changed formation and he put bodies in the attacking third. However, Denny saw that space and exploited it. Ronaldinho tearing down on goal, left-footed strike into the bottom left corner. There was a consolation for Peixoto.
ישראל משתתפת, כן, יש שני שחקנים ישראלים בטורניר הזה. תודה לכל מי שעושה לייקים, אתם מטורפים. בואו נעשה גולים אלגנטיים. בבקשה שרו את פלדמן, אבל נו. יש נראה לי... אני חושב שיש פנדלים. אני מת לראות. משום מה נסים חוגג 6 פנדלים והוא חושב שפלדמן ינצח אותו בפנדלים. פלדמן ניצח בפנדלים. זהו, זה נגמר. פלדמן בשלב הבא, חבר'ה. 2 ישראלים עבור שלב. איזה יופי, נודר נדרים. בבקשה שהם ישדרו מישהו מהם. פלדמן עלה? פלדמן עוד לא, הוא אמור נגד יוגו מפנאטיק, ואם הוא מנצח אותו הוא נגד טקס, אחי. אימאלה. רגע, יובל נגדו. מנצח הוא נגד... למה לא יראו את זה? אני מת שנראה משחק שלהם, אני מת. זה הקבוצה הכי טובה בהיסטוריה, ברצלונה של 2009. הכי טובים בהיסטוריה. אתם יודעים, היה איזושהי שיחה שעשינו עם חברים, מבינים בכדורגל, כן? איזה קבוצה יותר חזקה? ליברפול של עונת האליפות לפני כמה שנים, או הגלקטיקוס של ריאל מדריד? רוב האנשים אמרו שליברפול של האליפות, שתדעו לכם, שזה כדורגל ברמה הרבה יותר גבוהה, שעל הנייר הסגל של הגלקטיקוס של ריאל מדריד היה יותר טוב, אבל מי שראה אז כדורגל הם לא היו כאלה מטורפים הגלקטיקוס שלהם. אז אני גם חושב, אגב. This LAN experience, it's a different type of vibe, energy, pressure, every moment. It's a spectacle. We're paying attention. ליברפול, חבר'ה, ליברפול, רק ליברפול. Now we got to see if he can battle that adversity. Yeah, well, I guess the one that we were watching in full effect out here behind us. יודעים, אני אוכיח לכם. נלך לליגה הספרדית, נראה את תקופת הגלקטיקוס. אתם חושבים שאני מסתלבט. 2003. גלקטיקוס! איזה גלקטיקוס! איזה גלקטיקוס, חבר'ה! איזה גלקטיקוס, מקום 4 בליגה. וואו, תראו פה איזה הרכב. רגע, למה זה מראה את ההרכב הזה ולא את ההרכב של השנה ישנה? קיצר, זה הגלקטיקוס. וואו, איזה גלקטיקוס, 5 לוזים ברצף. איזה גלקטיקוס. העיקר לצעוק, ריאל מדריד! ריאל מדריד! כל מה שאתם יודעים, נשבע, כמו... רגע, 2004-2005. גלקטיקוס. איזה גלקטיקוס, גם פה ברצלונה לקחו את האליפות. ליברפול לקחו 99 נקודות באליפות, אפילו משהו 99 נקודות בליגה האנגלית. גלקטיקוס. חוייקטיקוס. לא לקחת עם האליפות אפילו. גלקטיקוס! די, אתה לא אובייקטיבי. יאללה, לכו. לא, בסדר. אני שואל על הגלקטיקוס, לא על 2016, 17, 18. I don't know if it's necessarily building a momentum, but you're happy to have the result. Much rather have the win, not the loss. So I'm sure they're going to take that. נבחרת ברזיל 2002 הייתה נבחרת מטורפת, מסכים? היו שחקנים חיות לא בני אדם. בואו נראה שנייה ברזיל 2002. ברזיל 2002. פוטבול. קפו, לוסיו, אנילסון, רוברטו קלוס, ריקרדיניו, ג'ילברטו סילבה, איזה הרכב. רונלדו, ריבלדו, רונלדיניו, דידה, ספסל. איפה? רגע, יש פה את קקה על הספסל. לוזיו, אדילסון, ג'וניניו על הספסל. זה מטורף. זה הגיל שהם היו בו אז? הוא היה בן 25. בשיא שלהם הם היו אז, זה שיא.
There might be one going, well, there definitely will be one going through, but look at that third matchup. Fnatic Ronaldo, Rivaldo. Against Maestro Squad. Both of those such experienced players. They're coming together so soon on. והנה זה ההמשך. It's updating as we're speaking. פלדמן, יובל גם פה. הוא נגד מי שצפינו בו. TG Legend, הלוואי שנצפה ביובל משחק. Now is another test for him, Mike. That matchup is huge. מסי או רונלדו פריים, בטח שמסי פריים, אחי. מסי הגדול בהיסטוריה, הנה פלדי. פלדי כפרה עליך בלי התקפי לב יותר. אם פלדמן פה, נראה לי עוד הרבה זמן יתחיל למחזור הבא, המשחק הבא. אין מה להגיד, ריאל המועדון הכי מותר בעולם, אחי, בהיסטוריה. רק זה גם עניין של כסף, ריאל תמיד היה להם כסף לאורך השנים יותר מכולם. היום זה לא ככה, כן? אבל פעם לא היה פייר פליי, הם יכולו לשים כמה כסף שבא להם. I mean, we're going to zoom in, we probably don't even get to see it, so Mike might even get to speak about this, but looking at... יש שוער הכי טוב עכשיו לדעתך? אני אגיד לכם משהו, לדעתי באמת שאליסון underrated, וואלה, אני לא יודע מי השוער הכי טוב בעולם היום. אומר לכם דוגרי, לא יודע. לדעתי אליסון הכי טוב כאילו באנגליה, הוא באמת עוצר דברים מטורפים משוערים משחקים של ליברפול, יודע. יותר גם מוונדרסר מדחיה, יותר טוב כרגע גם מאדרסון. בואו קורטואה, אז קורטואה. I'm not sure. I still think it's somewhere to focus with Levy, and same with Stokes as well. Can he battle back? And we got to give a lot of credit to Umit. He came out, he was so efficient, incredible with the... זה אחרי לדעתי לא יותר טוב מאליסון. אליסון באמת עוצר דברים מטורפים. ליברפול לפעמים מוכרים בהגנה, והוא שם כדי לעצור. אבל רגע, אם אני אוהד ליברפול, ואני חושב ששחקן שלנו הכי טוב, אז אסור לי להגיד כי זה יוצא לא אובייקטיבי. וואלה, אני הראשון שאמר שסלח הטוב בעולם, ביחד עם כל האנשים, אתם יודעים, בכל הערוצי תקשורת ואנליסטים של כל של ספורט אחד ושל ESPN ושל איך קוראים להם? של כל הערוצים. ואני הראשון שגם אמר שסלח פח השפעה לפני 3 חודש שהוא חזר מאליפות אפריקה, כאילו, ואתם יכולים לשאול גם את החבר'ה שאיתנו בקבוצה שלנו, קבוצה בוואטסאפ עם טאווילה, עם בוטיניו, עם פלדמן, עם ארז גבאי, עם כל אלה, ואני כל שבוע כותל שם את סלח, כאילו, שחקן שלנו בקבוצה. יודעים מה, אני אכנס עכשיו אפילו, תראו, אני לא יודע אם אני אמצא את זה, פייסבוק, יש לנו קבוצה של אוהדי ליברפול בישראל, אוהדי ליברפול בישראל, תראו מה אני כותב שם. או, שתיתן לי עוד פוסטים. מה הלוז? למה זה לא טוען עוד פוסטים? נו! אני אומר לכם, זה אחד המטומטמים. הנה, יופי. אני נמצא פה את הפוסט על סלח. הנה זה בא, רגע, עוד איזה 5 שניות נמצא את זה. מה זה? Ref, can we have a new ball? What's wrong with the one you have? Liverpool are playing with that one. אני מת. רגע, הנה זה בא. איפה הפוסט על סלח? הנה, זה אמור להיות עכשיו. הנה, רגע צ'אט, הנה. גם ככה, אבל לא מראים כלום בטוויץ'. וואי, תראו איזה חזק זה. איזה חזק. תראו, בצד את מי יש שם. תראו, סל עכשיו. פרמינו. רגע. הנה, תראו מה אני כותב על סלח. תראו איזה מרגילה כתבתי על סלח. אומרים לי לא אובייקטיבי העיקר.
ההודעה שלי, נו. עוד איפה ההודעה שלי. הנה. לדעתי הדבר הכי טוב שיכול לקרות לליברפול זה למכור אותו במעל 150 מיליון פאונד, וזה מכמה סיבות. דבר ראשון, הוא תמיד היה אחד השחקנים הכי אגואיסטים שראיתי בחיים שלי. הבן אדם לעולם לא מוסר כשהוא בחצי מצב להפקיע. אפילו אם יש שחקן שבמצב של זהב להפקיע, הוא יעדיף ללכת לבד. לא סתם סאדיו מאנה הרגיש תסכול לא נגמר כלפי סלאח לאורך זמן ממושך. דבר שני, כל הסאגה הזאת סביבו בסביב החוזה שלו, שזה בערך מתי היכולת שלו ירדה בצורה חדה למטה. אחרי ההפסד באליפות אפריקה הוא פשוט נהיה הצל של עצמו. אני מרגיש שאנחנו ליטרלי משחקים ב10 שחקנים כי הוא פשוט לא מורגש בקבוצה. חוץ מפס של סלאח נגד סיטי למאנה במשחק ליגה, לא זכור לי פעולה טובה שלו. הוא מאבד את הכדור הרבה יותר מאשר עושה איתו משהו שימושי. כל הזמן רץ בצד ימין, מנסה לעשות משהו עם הדריבל ומאבד. אני קורא תגובות של אנשים שכותבים הוא יחזור לעצמו, אבל בוא נדבר דוגרי. הבן אדם משחק רע, לא סתם לא מפקיע. אני לא מדבר על ההפקעה אפילו, הוא פשוט מאבד כל רגע את הכדורים. הבן אדם הכי אגואיסט בעולם, פשוט כשהוא מסיים את הכדורים ברשת אף אחד לא העיר לו על זה. דבר שלישי, הוא מתקרב לגיל 30 מבקש סכומים לא הגיוניים. אנחנו משחקים מצוין במשחקים שלא מורגש בהם, עדיף להוציא עליו 200 מיליון פאונד כאילו, ולהביא בלם מטורף ליד ון דייק, קשר טופ ושחקן במקום סלאח בכסף הזה, או ללכת על שתי סופרסטארים כדי... איפה אני לא אובייקטיבי צ'אט? עושה רוסט של החיים על הגורם הכי גדול של הקבוצה. הנה מטרידים עוד שנייה. בסדר, זה היה לפני שתי גולים והאסיסט. אבל יונייטד היו נראים מפורקים, בוא נראה שהוא ימשיך ככה. וואטסאפ. Champions League is the biggest tournament in football and also one of the biggest in FIFA. To win the Champions League will be a dream come true, I think, for every player. It's a dream for everyone, right? To me, to be here playing the eChampions League means a lot. It feels like you are one of the best players in the world. I'll be honest, it'll probably be my favorite win ever. It would be really like a reward for a lot of hard work. I think it's one of the biggest trophies you can win in your career. I just want a big trophy at home. למה אתם צריכים בלם של בית קונאטה ונדייק, זה מעולה. לא יודע, יש הרבה מאוד בהגנה, אחי. פלדמן דיבר עכשיו? Manchester City's Ryan Pessoa in the commentary booth for this game. It's Tex against Maestro Ryan. צער אפשר להזיז לחורה. To share the commentary booth with you for this game. You heard it from a few of the players. בסדר, אנחנו נראה מה מרבט פלדמן. Because it seems like it's different from the regular season. It's different from an E-World Cup. It's different from an E-Premier League. The E-Champions League is just on its own pedestal, isn't it? Yeah, I believe Levy said, of course, it's the pinnacle of football. To win the Champions League is the same in FIFA. The E-Champions League is the biggest event we've had so far this year. You've seen the players we've got on display today. It's incredible. So anyone who's lucky enough to reach this stage, or not lucky, to be here on merit, deserves huge I believe we actually got to speak to Tex yesterday in the media day. די להעיר לי על המצלמה, כל אחד מעיר לי שונה. אתם שוכרים שיש פה מעל 2,000 אנשים, כל אחד אומר לשים במקום אחר. תפסיקו ותקבלו את מה שיש עכשיו. And I could told him and I beat him, but I just played my own game. I'm really good, so I should beat him. זה מפחיד שפלדמן פוגע את טקס, כי הוא אפילו לא סופר את פלדמן, הוא אומר רק המאסטרו הזה, כאילו, תופס ממנו. עכשיו יהיה כאילו טקס נגד מאסטרו או לא? בטח, הם בפה. בטח. עד וחלק לא פה. כן, עכשיו יש מאסטרו נגד טקס, לדעתי. Absolutely. I think it adds the sweetness to even reach this stage, but they'll be hoping that this time they can reach the final stage and potentially go the distance. They've done the first step, which is obviously one of the most important things to do, is to win the first game. So of course, these players now, as Tex said, if you reach round 3 and manage to win that round, you qualify for the final stage, and they're on course to do so. And you actually had the pleasure, Ryan, of not commentating the first game. So you got to watch the distance, maybe go down to the players area. There's been a few interesting results, hasn't there, down there? To say the least. I think there's been quite a few upsets. Players have come in here on incredible form, haven't performed as they'd have expected in the first game, and contrary to that, there are players that have come in perhaps, well, I spoke to a few players in the players area just before we started anyway. Players low on confidence seem to be performing well. Maybe that the big stage isn't getting to them as much because they don't have that much expectation, but for these players... איך משדרים טקס ומאסטרו ולא אותך? For round 2 in the winners bracket of the Champions League, it's a little
בהצלחה, יא מלך. אל תאכזב, אני מחזיק אצבעות. שמע, אם אתה מנצח, בטוח יהיה טקסט... הנה, על העולם, נשארתי עם הערבי, עם אחשי, הוא סתם אחלה בוטידיו. קיצר שאת, אם הוא מנצח, יהיה טקסט נגד כאילו פלדמן, ובטוח זה ישודר. That would be the ideal way to do it, but one of them have to lose, and we can speak about the way that they've got to this stage now. For Tex, he was 0-2. צ'אט, טקסט או מאסטרו, מי לוקח? טקסט או את ליברפול, אם אני לא טועה. Yes, I was speaking about their route here. Maestro, contrary to Tex anyway, a complete reverse. He was 3-0, ended up being 3-2. Tex, 0-2, 3-2. ישראל לך זה מחוץ לטופ 4, כפוי טובה, שנה שעבר בקונפרנס ליגה אתה יורד עליו. אוקיי, לא מוחמד, קודם כל זה ממש לא נכון, אחי. דבר שני, יש את המועדון ויש את השחקן. אם הוא רוצה סכומים של מיליון יורו בשבוע, אחי, אני לא מוכן שהמועדון שלי ישלם את זה. זה הכל. לא חושב שמגיע לו מיליון יורו בשבוע. וכן, אני מעדיף למכור אותו, מאשר שהקבוצה שלי תשלם מיליון יורו בשבוע לשחקן כזה. ואם הקבוצה יכולה לצחק טוב בלעדיו, והוא הורס הרבה מהמצבים, אין מה לעשות, אתה לא מנפיץ פה דברים. הוא משחק רע פשוט. לא רק שהוא לא מפקיע, הוא משחק רע. בסדר, עשיתי יותר טובים, אבל אנחנו בדרך ל4 תארים, הם פוטנציאלית ל2. אנחנו ניצחנו אותם בסופו של דבר, והם לא ניצחו אותנו, אנחנו עשינו 6 מתוך 6 ניצחונות בשלב הבתים של ליגת אלופות, שמעטים הקבוצות בהיסטוריה שעשו את זה. אבל הם יותר טובים, נכון. מלכי האסיסטים של הליגה זה אנחנו, מלכי השערים של הליגה זה אנחנו. יש לנו יותר, הפרש שערים מהם, אבל הם יותר טובים, נכון. שאת מאסטרו או טקסט, מי לוקח? איך סעדיו אמן שחק אצל הרבה אנשים בהרכב. אחלה מנה. רונלדיניו. רונלדיניו נראה כמו שור, נכון? משהו שור ומהיר. רק תיתנו באמת איזה עדכונים על פלדמן ובלי. בוא נראה. well, especially the centre-back ones, they're going to be staples in the sides. Became a little bit of a talking point with Gravison. בוא'נה, אשרה, גם פלדמן וגם בלי עברו את השלב הראשון. זה כבר טופ 16 סוג של כזה. כאילו, אני אומר סוג של בגלל שיש גם את הלוזר ברקט, אז אתה לא יכול לדעת בסוף איפה אתה מסיים. כל עליית שלב זה מטורף, אבל באמת, מה הסיכוי ששתיהם יעברו עכשיו את השלב הזה? כי זה כבר משחקים מאוד קשים. אבל אם הם עוברים, בטוח יפו את פלדמן נגד טקסט. בטוח, וואלה, לא בטוח, כי אולי, אתם יודעים למה? כי אולי הם לא רוצים שבן אדם משודר פעמיים, או שאני טועה צ'אט. מה אתם חושבים? אם פלדמן עובר וטקסט עובר נגיד, אתם חושבים שהם ישדרו את פלדמן נגד טקסט? או שהם יגידו לא, כבר טקסט שודר, בוא נביא למישהו אחר. מה אתם חושבים? אני מאוד מקווה שישדרו את פלדמן נגד טקסט. Tends to do, he done so in that shot there. Didn't end up going in the back of the net that time, but again, it's just a slight chance. As you said, it's not a favorable chance, but it's good just to get a shot off. לא, לא, הם ישדרו מה שהכי מביא צופים. באמת זה הגיוני. וואי, 1-0 טקסט. לא, 1-0 מאסטרו, סליחה. A man that went 3-0 in the Swiss rounds back in February. Looking to continue that run in form and אתם יודעים מה, אבל טוב כאן, ותקנו אותי אם אני טועה, כי אני לא משחק פיפא בכלל בשנה הזאת, כאילו רק בתחילת שנה, אבל לעשות פארק דבאס זה לא כזה יעיל, נכון? נגיד עכשיו אני מוביל 1-0, ואני משחק דרופבק, מסריח, מלא בהגנה. זה לא כזה טוב, כי זה כן אפשרי לשים גול על דבר כזה, כאילו, על בן אדם שרק מגן, נכון? עדיף לך להמשיך, כאילו, פשוט לשחק רגיל. זה מה שאני אוהב אבל בפיפא, שזה לא מסריח, כאילו, אם אתה שם גול, אתה עושה פארק דבאס. או שאני טועה, יכול להיות שאני טועה. גול? כן, כן, זה נראה כזה קל שהוא עושה את זה, טקס.
אתה לוקח, פינס איזשהו מקום. Into the game, and it all came from Ronaldinho. Out on the far-hand side, little reversal has to go. Fed into Pele, back to Renato Sanchez. It was just about simplifying in the chance, and somehow... בואו, יש להם שם דגלים של פנאטיק, ראיתם? אצל הקהל. הם מנופפים דגלים של פנאטיק, לא יודע אם שמתם לב. אבל מגניב שהם הוסיפו את זה. תחשבו איזה ארגונים יש פה, הרטיקס, פנאטיק ושתיים מינום, מטורף. Commentator's curse for Maestro basically spoke about him potentially winning against Fnatic Tex despite there being a long way to go, but for Tex there it's a great way to come back into it straight away. Just a question on Tex in general, Ryan, as a fellow UK FIFA Pro player that I'm sure has had many conversations with Tex in past times. It sort of feels like he's been teasing us about Tex on LAN and getting back to his best. בהתקפה עכשיו, הרבה משחקים עם יורנטה אני רואה. קייל ווקר. עם פמבה, ווקר, רונלדיניו, אין אופסייד. You want to hit your form and get that level of motivation just to push you that extra distance in order to win the important trophies. וואי, מצב לא, מה זה? וואלה, אתה באמת לא יודע כמה זמן כל משחק. צ'אט כפר עליכם, תעשו לייק, בוא נגיע ל-4,000, באמת אתם מפרגנים, רצח, הקהל של הפיפא שתדעו לכם, אתם גברים. כאילו ב-RP אני מתחנן. אנחנו מגיעים להרבה לייקים גם ב-RP, כן, אבל צריך להתחנן. הם גברים רצח. כדור לא טוב. אתם בעד כאילו טקסט או מאסטרו? אני בעד טקסט ספציפית, אני חושב שיותר מעניין שהוא יעבור שעליו. צ'יקי. צ'יפ, כן. טקסט הופך את התוצאה. לא הפסקתי עם הפיפא, החלטתי תסביכים על המשחק. זה משחקים ארוכים אז יחסית. מה אתה חושב שיקרה אם יהיה פלדמן מול בלי? מה יקרה? אני לא יודע מי באמת ייקח. שהצ'אט יקבע מי לדעתם יותר טוב, פלדמן או בלי. אבל אם זה יקרה אני מקווה שזה יהיה בשלבים מאוד מאוחרים, אבל אם זה יהיה הגמר למשל, אם מלא מה שזה יעשה לאי-ספורט בישראל, אם מלא. מאסטרו יכול לעשות פה טקו, או אם זה הנכנס. He was going to put that in his own goal. Added time of just a minute, but I think that's going to do us at the halfway point here. Tex leads Maestro by 2-1. That was close there. I really thought we were going to see לפרק 2 של הקריירה, אני מת. reverse situation, scoring straight away compared to when Tex done it to him early on in the game. But funny enough, I spoke to Tex just before, and I asked him, why Schmeichel? And he said he saved him. He's the reason he got here. He spoke about the decisive game in Swiss format, saying Schmeichel made incredible saves. 35, כמעט 36 שקל. מי זה אליאס? תודה רבה אליאס. ממש מעריך את זה. אנחנו לא מעריצים של פיפא, אנחנו מעריצים שלך אחי. מה אתה אומר? לא, אני רואה פה הרבה מאוד אנשים של פיפא אחי. עם שמות של שחקני כדורגל וכאלה, אז אני יודע שיש פה צופים שלו באים כל יום. אבל תודה רבה לך אליאס, המלך, מעריך. אליאס מלכנו. Those 4 matches will be the qualification matches for the eChampions League Grand Final, which will take place on the 27th of May here in Stockholm. אני מסכים איתך יונתן, אני מסכים איתך, בגלל זה גם רציתי שהם יקבלו בנים. יאו, יכול לשלוח שם את מנה לבפנים. אחלה של תיקול שם של טקס. חולית. מוסר ליורנטה, עדיין חולית, עכשיו למר זמן עם הכדור, הוא עושה שאתם את התרגלים שלו, ארניין בועט. שמייקל. רגע, שמייקל בשתי השערים אני רואה, לא? שמי השוער שלו? יכול להיות שאני טועה. כי הם החליפו שערים. איזה שוער של השני? רגע, שמייקל זה אייקון, אמרתם שזה מוגבל ל3 אייקונים, אין מצב שהוא שם שוער אייקון והוא בזבז על השוער. יכול להיות נדב, אני מקווה שיראו את פלדמן. רגע, אני רוצה לקבל עדכונים כמה a goal being conceded, so he's going to try and opt for those chances like one here potentially. אין עדכונים בינתיים. שוער לא נחשב, הבנתי. אז מי בשער שלו? זה ונדר סאר, זה לא שמייקל, ונדר סאר. איך הוא לא בעט לפני? אני אוכל תסביך. נראה, מאסטרו יעניש אותו. וואי, אני בשוק שהוא עדיין הכדור אצל רונלדו, זה נראה כאילו הולך לקבל תיקול. באתי להגיד חיתול משום מה. Quick counter attack. Needs 2 players there.
אני חושב שאני אנסה, כן, איך קוראים למשחק הזה? שכחתי, UFL, משהו כזה. יש בקלברי. אנסה לו. הקים פמבה. מרקיניוס. כדור טוב לקייל ווקר שנותן את זה לרונלדיניו. סנצ'ס. ווקר נותן את הכדור הזה לעומק לרונלדיניו. רונלדיניו עם הכדור, צריך לעשות פה את המהלך הנכון עכשיו. ווקר. ומאסטרו חוטף. וואלה, אבל אני אגיד לכם משהו, משחק די שקול. מרגיש לי שהגולים ששם לו טקסט זה גולים שהוא לא יכול לעשות בהם כלום. פשוט לבוא ולהסתכל ולספוג. יכול להיות, אפק, לא יודע. וואלה, הוא משחק הרבה על רונלדיניו, הרבה. מי אצלו בכנף שמאל? או שזה... רגע, בוא נראה, הנה, עכשיו הוא משחק. זה לא קנסלו, הנה, שם זה מרז. הגיוני שהוא ילך על רונלדיניו, אז... יד מרז. R9. יש פה מצב... יואו! אם הוא היה משלם על זה, הוא היה בוכה. Instant sub, instant. But again, it was almost a mishap there as ווקר באמת מגן טוב. אבל מרגיש לי שכולם משחקים עם ווקר, צ'אט. כולם ווקר, כולם עם יורנטה, כולם עם ריאד מרז. of performance. I feel as if some players who are used to it, maybe more so in their element, the likes of Nicholas, you've got כן, נשאל את זה שאול, פלדמן ויובל שיחקו כבר, פלדמן עבר בפנדלים, יובל ניצח או 4-2 או 5-2, אני לא בטוח, ועבר שלב. עדיין לא מקבלים בשידור שלהם, אבל יש... כי הם משחקים עכשיו בו זמנית, אני מחפש עדכונים, בוא נראה, נראה לי שיתקנו. Played in an eChampions League before, whether that be group stage, knockouts or a final. Two of the players you're looking at right now of the seven. Maestro. הוא המשחק ראשון של טקסט לדעתי. משחק את זה נכון עכשיו, מוריד את הרגל מהגז, מסירות בטוחות, של כדור אצל יורנטה, מרז, לא לוקח סיכונים, רוצה להחזיק את הכדור. נראה שלמאסטרו אין תרופה לזה, עדיין רונלדו, הוא לא ייקח סיכון, בדיוק עכשיו רואה פה את הפרצה למרז והוא משלם על כך. עכשיו יש אופציה למאסטרו להשוות, R9 יוצא קדימה, חולית, מנסה לתת שם את הכדור למרז, קנסלו לוקח, יורנטה, סנצ'ס, רונלדיניו. בוא נראה אם הוא יחזיר את הזמן אחורה, רונלדיניו לשנת 2005, הוא היה בפריים שלו, רונלדיניו ל-R9, איזה הוא חייב לשלם על זה והוא משלם על זה. איזה טקס. נשמע, הוא אייס קולד, הוא איזה שחקן. באמת, כל הכבוד לטקס, אפס טעויות. נראה לי רונלדו עם צמד ורונלדיניו עם אחד. הנה יורנטה, שמעו, העבודה של יורנטה במרכז שדה מטורפת, ועכשיו הכדור הזה עוד פעם, הוא יכול לגבור את המשחק כאן. הוא יכול לגבור את המשחק, הכדור אצל פלא, לא הורגש יותר מדי במשחק הזה, ואינטלס לוקח, אולי הוא יצליח לצמצם פה בסקס, סנריו עכשיו של מאסטרו, זה לצמצם, להגיע למשחק השני בפיגור של גול אחד, מביא פה כדור מסוכן, אבל הכדורים האלה לא יעבדו, קנסלו ייקח את הכדור, ישחק את זה בטוח, אולי יש פה הזדמנות לעוד התקפה האחרונה אפילו לטקסט לגבור את המשחק. זה לא באמת לגבור, עדיין הכל אפשרי, אבל זה באמת יעשה את החיים הרבה יותר קשים למאסטרו. קנסלו, נותן את זה למרקיניוס, נראה שהוא פשוט רוצה לבזבז את הזמן. הוא רוצה בעצם שהתקפה האחרונה תהיה שלו בוודאות. הולך פה על מסירות בטוחות, ועכשיו הוא צריך לצאת קדימה. דוריאן, יא מלך. תודה רבה לך לחבר מועדון. ועוד הוא לא עושה את החבר מועדון הפשוט ביותר. מי שלא יודע, דוריאן, חבר'ה, הוא אחד השחקני CS הכי טובים בישראל. תנו לו הרבה מאוד אהבה, באמת אחי, תודה רבה לחבר מועדון, יא מלך, אוהב אותך ומעריך. עזוב אותך פיפא, יואפל פרו. עשו לבבות לדוריאן, חבר'ה, דוריאן מלכנו. תודה קלברי על $3. טוב, קיצר טקסט ונצח 3-1. And this time round, he wants to make sure he is in the eChampions League Grand Final. We're off for a quick break now. When we return, נשים המאמן שלהם שם.
אני יודע שזה מהלך אדיר של טקסט לשחק עם רונלדיניו, כי במחיר שלו יש שחקנים יותר טובים, ורונלדיניו הוא שחקן שפחות יכול לשחק במחיר של 4-4-2, אמור שלו. כן. אנחנו ראינו עוד מישהו משחק עם רונלדיניו, אבל... טוב, בואו נראה קצת עדכונים, אם יש. אולי בעצם יש באתר עדכונים. אני לא יודע למה אנחנו לא מקבלים עדכונים באמת. רנבוט, מה אתה אומר? מה איתך? אני בסדר, מקווה שגם אתה. בינתיים לא מראה מה עם יובל. מה עם פלדמן? איפה פלדמן? גם פלדמן, זה לא מראה טוב, זה לא מראה טוב, זה מראה את זה, כי אנחנו צפינו בזה בשידור חי. נראה שרק מה שבשידור הם הראו. או שהמשחקים לא משודרים עכשיו או משהו כזה, אני לא יודע. אבל תראו, אם פלדמן מנצח, אז הולך להיות פה משחק של פלדמן נגד טקס או מאסטרו, כנראה שזה טקס, וזה משחק של אימא לב, ואם זה לא ישודר אני צורח באמת. זה 32 שחקנים, פה זה 16, פה זה כבר סוג של רבע גמר, טופ 8, למרות שיש לנו את הלוזר ברקט, אז זה לא רשמי. אני אשאל אותם שנייה. מה הלוז? 0-0? 1-0. 1-0 פלדמן חבר'ה, 1-0 פלדמן. זה מחצית 1-0 פלדמן לבינתיים. אוקיי, 1-0 פלדמן מחצית. משחק ראשון, מה עם בלי? נראה שהם לא יודעים מה עם יובל בלי, כאילו יושב לבד או משהו כזה. יום שני כנראה זה אלדר, לא יום ראשון. הם משחקים עם שחקנים שכרגע בליגת אלופות נמצאים, כאילו בחצי גמר, לזאת הכוונה? כאילו זה הכוונה? לא. או שבכלל שיחקו בליגת אלופות השנה. אין מצב שזה רק מסיטי, מריאל מדריד, ליברפול וויה ריאל. בלי אין להם תוצאות. זה הכל בשביל שלו קלף של ליגת אלופות, הבנתי. הגיוני. יאללה, אנחנו חוזרים עוד 10 שניות. גוארדיולה. מה זה שגוארדיולה דווקא לא היה כזה מטורף בציאות. לא יצא לי לצפות במשחק, לא זוכר אפילו באיזה שנים הוא שיחק. עוד זה שהשווה לאינסטה, השווה של יושגו בריאל, ב-2000 זה לא נכון, אני אשכח שאינסטה משחק ברמה הכי גבוהה שבאירופה בגיל 18, אמרנו שבגיל 23 התחיל בטוטנהאם. מה פתאום? איך 23 בטוטנהאם? מודריץ' רגע בן 36, הוא התחיל לשחק בטוטנהאם שנת 2008, אבל הוא שחק בדינמו זאגרב. שנת 2008 זה היה לפני 14 שנה, והוא היה בן 22. הוא שיחק בקבוצות האלה. בכללי הוא היה בנוער. Who did open the scoring, fist bumps all around. A lot of mutual respect between these two as RVP legend takes a seat back in his chair and just on the stroke of half time. למה לא מראים גם היילייטים מפלדמן וכאלה? The young champion does lead in this matchup, so it's very intriguing and very interesting to see how that game does transpire. Currently underway right now. I'll bring you the full time. $5 פרינסי טייקינג תהיה בריא. Take it away. Thank you very much, Richard. And yeah, we've got to have a quick word on that one. What a situation Team Hullet are in, by the way. They've got 3 players in this tournament, Ryan. It's Levi David, RVP Legend, and Manuel Bashore. They would have never, I mean, they would have saw the bracket. They could have been like, yeah, it could happen. But how's Levi number 1 in a loser bracket? And ישראל מטורפים בפיפא, איזה כבוד. That's a game they do not want to be in. That's a לא elimination יהיה game of FIFA between 2 teammates.
מה הפרס? יש פרסים בשווי של 280,000 יורו. המקום הראשון אני לא בטוח כמה הוא יקבל, אבל הרבה כסף. תחשבו, אם פלדמן לוקח את הפרס הזה, אני לא יודע, אני יודע שבארגונים בדרך כלל יש בחוזה חלוקה של הפרייז מאני, כאילו כמה אחוז הולך לנום, כמה הולך לפלדמן. אז בוא נגיד, סתם אני זורק 50%, כן, יכול להיות שזה לא 50%. נגיד ב-80,000 יורו, 40,000 יורו נשארים אצלו בכיס, שזה נגיד כמה זה יוצא? היורו היום, נגיד 4 יורו, כן? זה יוצא 160,000 שקל, מס הכנסה לוקחים חצי, 80,000, אחי, בטורניר הכי גדול, איזה באסה נשבע. למרות שלא בטוח שזה 50%, נראה לי שזה פחות בחלוקה. This game will put you into the qualification game. Round 3 of the winners bracket. The game that will qualify you for the eChampions League Grand Final. What have we got to see from Maestro other than the obvious of scoring goals if he wants to try and make text for... אפשר להעלים מס בטורניר, אחי, איך תעלים מס? האם מאסטרו יעשה פה צמצום? לא. רונלדו לריאד מארז. כדור לקימפמבה, ועכשיו למרקיניוס, לורנטה. הוא מצליחה כבר, הוא משחק כרגע, אנחנו לא צופים בו, אבל יכול להיות שבהמשך. קייל ווקר. נותן את הכדור לפלא. כדור לרונלדו, R9. בנגיעה, לא טוב. יש משחקים שמביאים להם יותר הייפ וטראפיק, גל סולומון. אתה מבין? אם הם הפסידו עכשיו, אנחנו כנראה גם לא נצפה בהם. בכלל, כאילו, שתהיה בעניין. אנחנו מחזיקים להם אצבעות. פלדמן מוביל 1-0 אבל בינתיים במחצית לפי מה שהבנתי. וואו, תראו מה טקס עושה, אימא מה טקס עשה לו, אחי! אימא תראו איזה קר הוא גם. איזה טקס. רקד שם עם האסטרו. הראה לו מהמאסטרו. What do you do? If you're Maestro, what do you do? You can see what he was defending. He was scared to dive in because you don't want to give away a penalty. נשבע עושה רייג' קוויט, מה אני אעשה? תחשבו איזה צחוקים לעשות רייג' קוויט בטורניר, כרגע לא יכולים עליך תסביך. It's a huge danger zone and it's most likely going to lead to a chance that he converts it into a goal. As you said, the 3-goal cushion now is going to be a huge uphill battle and it would be a major upset if Maestro manages to come back. But if there's somebody that can do it, Maestro going forward is spectacular, so he would definitely be backing himself. מסלו, למרקיניוס, ליורנטה, עדיין טקס, מוביל 4-1, מנהל את המשחק. תבינו שטקסט דיבר על מאסטרו כאילו שהוא הבן אדם הכי קשה שהולך להיות לו והוא מקפקף אותו כרגע. אין פה אפילו... זה לא מצב שקול אפילו, כי הוא גם מנהל את המשחק וגם מוביל בפער. קנסלו למרקיניוס, חזרה לקנסלו. He knows Tex has reached multiple finals. We spoke earlier about his accolades, the amount of trophies he's won, the finals he's reached, everything. רונלדיניו, כל הכדורים באים ממנו ודיברו פה על זה שרונלדיניו היה בסימן שאלה וזה היה סוג של אימור שלו, אבל נראה שהאימור הזה לא רק שהוא משתלם, הוא משתלם רצח, כי כל כך הרבה התקפות באמת זה דרך רונלדיניו. עכשיו רונלדיניו מקבל כדור לא קל ומאבד, מרקיניוס עכשיו נותן בחזרה. התקפה של מאסטרו, יש לו עדיין לפחות 63 דקות לנסות לעשות פה משהו. חייב אבל באמת לצמצם ל-4-2 שיהיה לו סיכוי. כל דקה שעוברת זה הופך הרבה יותר קשה, וכל איבוד כדור שלו טקסט לוקח את הזמן ומהנדס את ההתקפה הזאת כמו שצריך, מתמסר בצורה נכונה, ועכשיו הכדור אצל רונלדיניו, מחזיר לווקר, סנצ'ס, פלא, האם יהיה פה את החמש ואת המסמר הנוסף בארון קבורה של המאסטרו. רונלדיניו מנסה שם את התרגיל, אבל לא הולך, אבל הכדור עדיין נשאר אצל טקסט. You can genuinely see it, and that's what I spoke about earlier. Despite you knowing what's coming, it's really hard to stop. All the attacks are stemming down this right side. Sanchez.
כדור טוב ליורנטה, יורנטה עם התרגיל, R9 מנסה לעבור שם בכוח, לא מצליח, ואולי מאסטרו עכשיו יכול לצאת קדימה, אין לו יותר מדי שחקנים, הוא גם לא רוצה לחכות יותר מדי זמן. פלא עכשיו מצליח לחתוך, פלא ממשיך לרוץ עם הבהירות, פלא עם 1-1 עם השוער, זה פלא נגד שמייקל, פלא עושה פיפי בתחתונים, איזה שובר את הלב, אחי, מאסטרו, עד שהוא מקבל מצב 1-1 עם האחד והיחיד עם פלא. מאסטרו. שתחרו אותו ב4,000 לייקים, מי שלא עשה פה לייק מוזמן. רונלדיניו, פלא. ווקר, סנצ'ס, האם טקס עושים פה את האחרון? איזה יופי של כדורגל של טקס. איזה טקס. הפחד זה שפלדמן עובר הוא פוגש אותו, חבר'ה. אמא לב ואבא לב, מסכן פלדמן. אמא לב מה מחכה לפלדמן. אני מת לראות את המשחק הזה, נשבע, אני משתגע אם הם לא ישדרו את זה. הם חייבים לשדר את טקס, חייבים. בבקשה שישדרו את זה, בבקשה אלוהים, בבקשה תעשה לי את השבת, הלוואי שפלדמן יעבור ויהיה טקס נגד פלדמן, בבקשה, אמא לב. איזה הייפ. כמה פלדמן, רגע. 1-0. Of course, game set and match. We saw how ruthless FIFA esports can be. A chance there in on goal with Pele a couple of seconds before turned into an attack from Tex. Of course, built up with R9 or sorry Ronaldinho and played across goal for a finish. פלדמן 2-1 חבר'ה, 2-2. אוי. 2-2 זה לדעתי המשחק הראשון עדיין. לא, 2-2, פלדמן קיבל גול. 2-2. Unbelievable. I think it goes, I wouldn't say under the radar, but because of how good he is going forward in terms of the flair he shows, but defensively and his discipline when defending is, in my opinion, up there as one of the best in the scene. I mean, he's always good attacking, wasn't he? Yeah, always. A defensive player. Yeah. I think he always knew that. איזה משחק באמת, כל הכבוד לו, 0 טעויות, אתה יודע מתי לתקוף, הוא תוקף בזהירות, הוא מוצא את הפרצה הבטוחה, הוא לא... באמת, כל הכבוד. כל מה שהוא עושה נראה לי סופר הגיוני פשוט שהוא עושה את זה. 5-1 באגרגט בינתיים. נגמר הראשון. טוב, נגמר הראשון 2-2. 2-2 צ'אט, פלדמן במשחק הראשון. המשחק הולך להיות מוכרע במשחק השני. הלוואי שעברו אליו. ברונו החטיא פנדל, זה היריב של טקס כאילו? של טקס של פלדמן? אנשים התלוננו על זה שהמצלמה בימין למעלה כי זה חוסם את השער. ופה זה לא חוסם את השערים. עם בלי אנחנו לא יודעים מה עם בלי. מאסטרו סקואד קודם לא שאני עושה לו. מה איתך מאסטרו סקואד אחי? יאח. ברונו פרננדש במשחק של ארסנל, אני מת. נשבע שהוא אחד הלוזרים ברונו פרננדש. גם מתבחן תמיד, במשחק נגד ליברפול הוא אמר משהו שהצבן ממש את אוהדי יונייטד, הוא אמר שהסיבה שהם הפסידו זה בגלל שליברפול משחקים על משהו והם באמת אין להם על מה לשחק. אז אוהדים שלהם התעצבנו ואמרו מה אנחנו, איך אתה אומר דבר כזה, אנחנו נאבקים על מקום בליגת, על הליגת אלופות, על הטופ 4. צ'אט, אנחנו עוד שנייה ב4,000 לייקים כפרה עליכם, מי שלא עשה לייק תשאירו, זה חשוב רצח. איזה דקה פלדמן מתחיל עכשיו במשחק השני. באמת אמר את זה, כן. היה על זה דיבור חזק. זה משחק של טקסט, לא משנה מה הולך לקרות, אין מצב שמאסטרו חוזר. נכון זה, צ'אט, נכון זה פחות כיף לראות משחק שאתה יודע כבר ב100% שזהו כבר הבן אדם גמור, אבל הקטע זה שאם כאילו שאם מאסטרו חוזר פספסנו את המשחק של החיים. לקטע שיש מלא מאוד אנשים לשדר, חבל שהם לא עושים איזה חגיגת משחקים כמו שעושים בספורט אחד.
he beats Nom's Rowey Feldman. הנה, הוא אומר על פלדמן. In that winners bracket round 2 game as it stands on our Pele. הוא דיבר על פלדמן שהוא יפגוש אותו אם הוא כאילו יעלה. פלדמן. 6? יאללה, איזה שחקן, איזה שחקן, אחי. אני אגיד לכם משהו, גם אם לפלדמן יש סיכוי נגד טקס, עם הפרפורמנס שיש לטקס, אני לא יודע מה הולך להיגמר, אני חושב שהוא יעשה את פלדמן על האש, כאילו, הוא יעשה ממנו, או שפולו בוכרי הוא יעשה מפלדמן, אני חושב. אפילו שאם הפערים בפועל בין טקס לבין פלדמן לא הכי גדולים, טקס on fire, ופלדמן טיפה מתקשה. כאילו, הוא לא קורע את היריבים שלו. Against Roy Feldman, but you speak about that goal, Brandon, again. Just speak about how he builds up. I think the scariest thing is I spoke Feldman מזיין אותו. הלוואי, אחי. Just stand still on the ball with a 5-star. הלוואי, אחי. It is genuinely petrifying to defend against because you don't know what he's going to do. He tends to choose the right skill move at the right times all the time. So it's very, very hard to defend against. And when you have the likes of R9 Ronaldo, you've got Mahrez, you've got Ronaldinho and Pele, it's very, very difficult to try and stop Tex when he's in full קייל ווקר. איך זה יפה, באמת הכל, יש לו אופציות למסירה ממש ברורות כאילו, שאתם מסתכלים על זה. הנה, יש שם אותו פנוי, השחקן באמצע פנוי, תראו, יש להם איזה פלא, פלא פנוי שם לגמרי, תסתכלו טוב על פלא האדום. תראו תמיד פלא של טקס פנוי לגמרי, אני לא יודע מה זה אחר הזה. הבנתי, עומרי. אני נשבע לכם, אני מסתכל על טקס, פלא שלו היה פנוי כל הזמן. גם הקטע שתמיד טקס שולט על הקצב של המשחק, תמיד הכדור אצלו. עכשיו הוא תוקף כמעט ואי אפשר לראות, הנה זהו, הלך, כדור אצל טקס. אני חושב שהבעיה של מאסטרו זה שהוא מנסה ללכת ממש מהר וטקס ממש בונה את ההתקפות שלו. זה יותר עובד. כל הכבוד לו באמת. ווקר, סנצ'ס, פלא. שימו לב את פלא, פלא פנוי עדיין. עכשיו הוא באופסייד. תראו, פלא תמיד פנוי, נודר נדר. פלא תמיד פנוי! פלא תמיד פנוי, אחי! שימו לו טוב לב לזה לפלא. מה זה? פלא, איך פלא פנוי? שימו לב לפלא, שימו לב. לא שומרים עליו! בחיים! רגע. עכשיו הוא בין השחקנים, הוא לא בפוזישן טוב? אחד בלי, אוקיי. בלי 1-1 בראשון. פלדמן 0-0, יו, אני חייב שהם יעברו. אני אומר לכם, היה דברים יותר מוקדמים עם פלא בזה. הנה, עוד פעם פלא לבד. עוד פעם פלא לבד. In this second leg. He doesn't concede it as well. You rightly said you played him in the Premier League, Ryan, back in March. I won't ask you what the scoreline was. 6-1 אשכרה. חייב להיות פה גול. אני מת. אני מת, אני מת, אני מת, אני מת, אני מת. אני מת. נשבע מאסטרו מרגיש כמו... אני לא רוצה להגיד פה מה הוא מרגיש. איזה השפלה. וואי וואי וואי. מאסטרו. פלדמן 2-2. המשחק הראשון, כן. ו7? 7. 7-1 אגרגט. I believe so. I spoke to him before and I said, honestly, למה פלדמן פוגש אותו? previously in the ePrem as we just spoke about, and it's yours. אם הוא יפגוש אותו. Look, you can see the disappointment on his face there, giving away such a simple goal. Even though we know the result is sealed, but it's not great to concede an extra goal at the last or the latter stages of a game, as we see him at grimace. תחשבו, אם לא טועה שטקס אמר שהוא שיחק נגד מאסטרו לפני, והוא ניצח אותו בהפרש של שער אחד. For Maestro. He goes down to a loser bracket now. Tex is in
the game. Round 3 of Swiss as he looks 7-1 אשכרה. across to those watching in the studio. A big fist bump. He knows he's done an unbelievable job. 7 אין מה לעשות שיש הספונסר של BMW, אתה דורס את כולם. אקס ישר באייקונים, נראה לי אתה מתכוון לשוער. מי יש לו? יש לו רונלדיניו, יש לו פלא, יש לו... רגע, אין לו חולית אז לטקסט, נכון? יש לו רונלדו, יש לו פלא, יש לו רונלדיניו ויש לו את ונדר סאר או שמייקל בשאר, אני לא זוכר. עכשיו אחד לטוע, טקסט אתה שחקן. בבקשה תראו את פלדמן, תראו את פלדמן או בלי. טקסט עלה, ואם פלדמן עובר אותו פה, אבא לב ואמא לה. Brandon for that one. I am joined, yes, by Fnatic. Cheeky little wink there to your coach. I just saw at the end of that game. Unbelievable performance from yourself. You must be so happy with the start you've made this weekend. Yeah, nah, it's been like 2.5 years since the LAN tournament, and I've been saying the whole time, wait till LAN, we're at LAN. And I'm cooking people, but like, I've got one game left. One game left before you can make it, obviously, and two, back at this stage, May 27th. How much did your last performance, it was a remote performance in the eChampions League a few months ago, didn't have the greatest of starts in that. How much did that fuel what you wanted to do here? הוא לא רק ברור יום שנתיים. מישהו כותב. I just got to scrape through games. I was 0-2. I scraped through the next 3. But for me, it's just about being here, and I am now. So. The possibility of a Fnatic derby, you could play Diogo in the next matchup. How you feel? וואי, יכול להיות פנאטיק דרבי אם הוא ינצח את פלדמן. Excellent. I'll pop him every time. Okay. But when it comes to it, if you win your warm-up games against the guy, they'll beat you in the actual thing. So we played like 10 warm-up games against each other in the last 2 days. It's so good to be here. It's so good to be in person. How's your experience been of being back at LAN events so far? Nah, I love it, man. I love the adrenaline rush. I love getting nervous. זאת, איך הייתם מרגישים אם היה לכם חבר שהוא שחקן תחרותי וגם אתם נגד שחקנים תחרותיים ואתם משחקים זה נגד זה בבית כל הזמן מתאמנים, אתם מנצחים אותו 10 מתוך 10 פעמים ואז אתם משחקים בלן בתחרות והוא מנצח אתכם. הייתם אוכלים תסביך? הייתי אוכל תסביך של החיים על זה. That's a text that's confident, isn't it? He says, I love being back at LAN, the lights, the camera, the 3-0 סיטי לא. איזה חלשים ווטפורד. Absolutely, I love it. I love it when Tex is confident and he showboats. That's what Tex has been known for. We saw him in his first events in the early stages of competing where he would score a lot of great goals. He would celebrate and he wasn't afraid to, and I think that's key with Tex. יא מניה, קיבלת אותי על 3-0 סיטי, עוד לא התחיל. Downstairs in the players area. This is an elimination game of FIFA. שבר לו את המסך על הראש. רגע, מה זה? לוקאס נגד נו, תראו ישראלים כבר! אחי, מה זה? לא הכל ברים חוץ מישראלים. וואי, איזה כדור נודר, כדור סטייל לוקה מודריץ'. אומייגאדים, אחי, איזה באסה. קיבל כדור לוקה מודריץ'. I thought that's a pen. I thought as soon as the moment the שמפסיד פה לא אף, יש לוזר ברקט, לא? that was it. I thought Lucas was going to score. But wow, Peixoto gets away with it. BDS, לא זוכר מה זה. But for Peixoto we spoke about him being one of the favorites. He's למה לא מרים את פלדמן? יש עכשיו משחק. רגע, שאתה עושה פיפי? בינתיים תעשו לייקים חבר'ה. בואו נגיע ל5. מה עם השרת ביום הראשון? זה ביום שני ואין עדכונים. In the last year or so, and I believe Leandro's actually here as well. Back to the point online, if you זה הלוזר ברקט. go and have a look at his recent tweets. They basically had a nice little להסתפר, מה זה לוקאס נגד that they would be doing what they can to get through to the eChampions League. I put Diogo Peixoto in my top 8 to get through because last year he was a player that seemingly performed well in all the online qualifiers, a different online season. The only thing he was lacking, Ryan, is a win, a trophy. It was, and of course his brother ended up winning a trophy last year, being the playoffs champion on the other console. And again, for Peixoto, he's consistent. He's extremely consistent, actually, and he's somebody, as we said, if I was to choose, well, we did choose 8 players to go through. He's normally, or was, one of the players that was stamped in, almost certain we expected to reach
the final 8, and he finds himself in a loser bracket game where potentially he could have been losing as well after that chance from Pele. פלדמן 3-2? Finds Hullet. Now around the corner. I just want to have a word on Lucas as well. Caught with him yesterday and said, you know, you're back at land now. He's a player that is part of the 8 German players that has qualified. He's also someone... יואו, אם יהיה טקסט פלדמן, אני חייב לראות, בבקשה, אלוהים, צריך להספים אותם. אם נלך לטוויץ' שלהם ונספים show us טקסט פלדמן, show us טקסט פלדמן. של החיים להספים, צ'אט. מה אתם אומרים, זה יעבוד? אם פלדמן עולה, מספימים show us טקסט פלדמן. מספימים של החיים. Anywhere near towards the grand finals next month in Sweden again. Big goal from Peugeot. Huge goal. I think that if he doesn't green time that, I don't think there's enough power to get it past the keeper at the near post. But he gets the power and the elevation from R9 Ronaldo. In those situations as well, he's most likely going to find the back of the net, and that's what he done so. He done right there to get it in at the near post, giving him the 2-1 lead now. Again, we've got a little bit left in this game. מחצית שנייה של המשחק השני, פלדמן מוביל 3-2. וואי, פלדמן אשר... וואו. יכול לעלות למשחק נגד טקסט. אין מצב, אנחנו רואים טקסט נגד פלדמן. אנחנו הולכים לראות את זה. כמה צופים יש פה? אתם הולכים להספים פה, בינתיים אני עושה פה פולו. תדאגו לעשות לזה פולו, חכו עדיין לא להספים. תעשו לזה פולו, עדיין לא להספים. כשפלדמן עולה בעזרת אללה, אנחנו הולכים לשם ועושים שם בלגן בצ'אט. הם הולכים לשדר פלדמן נגד טקס. מה זה לא יהיה היום? זה כן יהיה היום, זה המשחק האחרון של היום. זה היום, זה יהיה היום. חכו עדיין לא אבל. be doing if he can finalize this last 30 minutes without conceding a goal. בסדר, אז בינתיים תעשו עוקב בינתיים צ'אט. זה מחר? מה פתאום? יהיה משחק היום. בטח שיהיה עוד משחק היום. גם טקסט דיבר על זה שיש לו עוד משחק אחד היום אחרי שהוא ניצח. To ensure he can do what he can to keep himself in the tournament. למה שלא יהיה? זה לא הגיוני. אני כבר בלייב שעתיים שאני חושב על זה, 2.5, לא שמתי לב. איך הזמן טס, וואו, פיפא גונב זמן בחיי. לא יודע למה, באמת זה תמיד ככה. אולי, אלה. Well, for Lucas anyway, he would have probably expected that if he did end up losing, it would have been against Peugeot. Again, we haven't been able to see... וואי, מישהו בן 38, אמא שלו צורחת עליו, ישר ברקית לפנים, סתם. וואלה, אבל לא נעים. For Peugeot, he's done what he needed to do. He's built up 2 fantastic chances, played the extra pass, and found the back of the net, and he sees himself 3-1 up. Expect to see. Pause come in or so, looks a little bit deflated, does Lucas on the right hand corner of your screen. Playing his FIFA 4, Hoffenheim this year. Previous spells of Stuttgart as well, אמיתית כמובן. He used to be teammates with one of the names that's been in the German FIFA scene for. דווקא הם מראים את הלג השני של המשחק הזה ולא פלדמן, אתם מבינים? באמת לא סופרים פה את פלדמן. למה לא סופרים אותו? הוא טופ 3 כרגע ב-EU איסט, לא? למה לא לשדר אותו? מי זה לוקאס, אחי? מי זה לוקאס? 4-2 לפלדמן. על הבלגן, 4-2. פלדמן דקה 50. זה עוד משחק אבל, נכון? אם לא מראים את פלדמן עכשיו, אני אוכל תסביך. מעניין מה עם בלי. No way that Levyashin was getting a hand on that one. And BDS Peugeot למה צריך לעקוב קודם? 10 דקות לפי מה שהבנתי. To fight his way through the next round in the loser bracket. It will be commiserations to Lucas and a handful of players that will be ending their tournament here in day 1 of the eChampions League. תקשיב, תגיד... I mean, for me, I did say that he was going to make it through, so... בסדר, אחי, מספיק האנשים שיש פה, תאמין לי, נועם, הכל טוב. הפסיק להספים רק, התחלתי לשחק CS לפני 4 שנים, הייתי תקוע בגולד נובה, איזה שנתיים ורק השנה הצלחתי להגיע ל-DMG ואני תקוע. אני חושב שאתה לא מסיק טוב מה אתה צריך לעשות כדי להשתפר, יונתן.
אתה סתם משחק בלי ללמוד ממה שאתה עושה לו בסדר לדעתי. או שיש לך מחשב ציוד מזעזע ואתה משחק בתנאים לא תנאים. בינתיים תעקבו ואז נספים. אבל רגע צ'אט, השאלה היא האם אנחנו נראה פה עוד משחק היום? לדעתי כן, לדעתי גם טקס אמר שהולך להיות עוד משחק היום. זה ברעיון שלו אחרי שהוא ניצח את מאסטרו. I think that goes to show of not just the level of players in the scene that's improved, because 8 new names is crazy to be said. 8 new names is fantastic, but it goes to show that the players that are competing at this level, being able to just reach this stage, we spoke about just being here is commendable, let alone reaching the top 8 and giving yourself the chance to lift that fantastic trophy is what dreams are made of for players when they compete. יובל, הוא בתיקו עדיין, אני לא טועה. וואו, אשר לא מסר, אני מת. הם משחקים פה מאיזה... לא, זה חדר? מה זה? איפה הם משחקים? יובל בפנדלים, וואו. איפה יובל הגיע לסצנה? משום מקום, אחי, באמת, איזה שפיץ הוא. וואי, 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 וואי. תראו מה זה, תראו מה זה. אבל שיונייטד לא משחקים ככה במציאות. תודה על הסאבים, ירין, צחי וג'וקר מן, חבר'ה, ברוך הבא, המלכים. גם סנואו פוקס, גם בובי דה קינג דודי. אוהב אתכם, חבר'ה, תודה רבה שאתם עוקבים. אבל 6-1 לא מראים ישראלים, זה הזוי. זה לא שאני בדילי, יש לי דילי ללייב כי הוא באיכות גבוהה. רגע, מחר משדרים רק את הלוזר ברקט, לא? אז נראה לי כל היום הולכים לסיים היום את המשחקים. נכון? אני חייב שמישהו יסביר. כל מי שעולה לשלב הבא משדרים אותו, כל אחרת משחק בשעה אחרת ומשדרים את כולם. כל מי שעולה לשלב הבא משדרים אותו, כל אחרת משחק בשעה אחרת ומשדרים את כולם. אז כל המשחקים של כולם יהיו משודרים, אתם רוצים להגיד לי, כי זה כבר נשארו 4 משחקים של הרבע גמר, כאילו, כי זה טופ 8 קבוצות שבווינר ברקט, אז אנחנו הולכים לראות את כולם. השאלה מתי הכל יהיה משודר היום או מתי? אני מקווה שאתה צודק אחי, כי אתה היחיד שאומר לי את זה. אמא טקס פלדמן, אמא לה 5-2 פלדמן, ומוס. אמא לה זה משחק, אמא לה. אחי אני שואג אחי. אמא לה אחי, אם פלדמן מנצח אותו יש פה חגיגות באוויר אחי. צלחות באוויר, חפלות. Well, Levidoweed, beautiful finesse shot into the top left corner, killing it out of the goalkeeper's reach. And Levy found himself in dreamland going into leg number 2. However, it wasn't smooth sailing for the two-time champion because his teammate did answer back. Beautiful strike there at the near post to make it 3-1. And there was a second goal very shortly afterwards as R9 Ronaldo wheeled away in celebration. It was a bit messy, it was a bit scrappy, but it went into the back of the net. It was a cross to the back post. איפה פלדמן? מוביל 5-2, עדיין לא מראים אותו. צ'אט, מה שהוא אמר זה הגיוני שכל האנשים שעולים לשלב הבא כי זה שלב מתקדם אז ישדרו את כולם לפי הסדר? למה קוראים לקבוצה שלהם טים חולית? זה לא של חולית השחקן האמיתי פתח ארגון. 5:45? טוב בסדר, הם משחקים מעניינים. וואי וואי, יש לנו פה לייב ארוך אבל הצ'אט. הגיוני, אוקיי. זה באמת של רות חולית. מה עם בלי? זה בצד שמאל נראה כמו הגרסה האירופאית של שחר מאיר, נו.
מנהל של נום, הבעלים. משחק ראשון, 16.235 17.245 18.255 רביעי. למה יש שעה ו10 דקות כל משחק? לא יודע להגיד לך איזה משחק פלדמן, אבל זה... הבנתי דניאל, תודה רבה על השלוש. האתר שלהם. The fact that he got there, but he hasn't really played his best FIFA, especially for the expectation coming into this tournament. מלא זה משחק. חבר'ה, בוא בינתיים ננסה להגיע ל5,000 לייקים. כל הטופ 8 זוכה בטיסה לכ... מטורף. Kyle, I'm going to speak to you about Tex. You got to interview him, and he says, "I'm just cooking the competitor." Something similar to that. I mean, what did you make of him, especially as you got to see him up close and personal? וואי, להיות בגמר ליגת אלופות זה מטורף. הייתי רוצה לטוס, אבל בגלל שעכשיו אנחנו במצב כלכלי לא כזה טוב. יודעים, כל הכסף בבנק הלך על הבית. אז כאילו, אם אני עכשיו אטוס, זה פשוט החלטה מטומטמת. הלוואי, אבל... גם כמה לדעתכם יעלה גמר ליגת אלופות, כאילו, כרטיס... כאילו, באמת נגיד ליברפול מגיעים. היה לי ארגזים, לא? כן, VIP בכלל. Tex of 2019? I don't know if I'm ready to get that far ahead of ourselves, but that might be the most interview that I've seen from Tex, and maybe the most אל happy. תגזימו. He was smiling the whole way. He said, "I'm cooking, folks." I think he said versus Diogo, he's like, "If we play like the warm-ups, I'm gonna pop." אלק 100 יורו, כן, כן, בסדר. לכם. That's a scary Tex to go up against. קודם כל זה בפריז דבר ראשון. העיר הכי יקרה בכלל באירופה זה פריז. And I am good when I'm scared. He said he was a little bit nervous, didn't he, back at LAN, Kyle? Yeah, he said the adrenaline. I'm good when I'm scared. He loves that, and you can see that he's clearly someone that when he's at home, when it's been remote, that pressure. קודם כל המלון זה שחיטה שם, והכרטיס יהיה שחיטה, תהיו בטוחים. אולי המקום הכי מעפן בכל האצטדיון זה עולה זול. פלדמן, מה זה? פרובלי? אמור להיות משחק שני? אוקיי. בוא נראה שנייה אם יש פה מידע. אוקיי, בוא נראה. אפר בקט 3. דני נגד פרדטור פיפא. נראה לי שלפי הסדר, טקס פלדמן זה השני. ופה, אחרי זה יובל הולך להיות עם מלא. וזה המשחק האחרון. חבר'ה, היה 32 איש, נותרו 8, והשחקנים הישראלים שלנו ב8 האלה. אשטג אל ישראל בצ'אט. מלא. נשבע אני מתרגש, אתם לא יודעים איזה מטורף זה לאי-ספורט הישראלי. אין לכם מושג, זה טורניר הכי גדול שהיה בשנים האחרונות. לא! מה יובל הפסיד? אף אחד לא הודיע על זה, אבל מאיפה אתם יודעים? די. די, לא. איפה אתם יודעים אבל? לא. טוב, הוא יורד ללוזר בק. כן, הוא הפסיד! 4-3. הוא ארגנטינאי, אבל למה הוא משחק פה? זה אירופה! איך אתה לא מתבייש להיות ארגנטינאי ולהביס ישראלי? יובל בלי, איזה בסה, אחי. איזה בסה. נשבע אני מבואס. השאלה אם הוא מודח סופית, כי מה זה? מה זה הלוזר ברקט הזה, צ'אט? זה מחר, אני חושב. לואוור סמי פיינל, לואוור פיינל. מהלואוור פיינל אתה מגיע לגמר בסוף, אגב. זה לא נגמר בכלל. אתם מבינים? אחרי זה יש את המשחקים של הלואוור. אתה יכול להגיע די מהר, אבל הקטע הזה פה שזה כל המודחים פה משחקים אחד נגד השני. בוא נגיד, אם הוא רוצה לנצח, הוא צריך לנצח 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 משחקים, 8. רגע, נראה לי שאני לא צודק, חכו. אם יובל רוצה להגיע לגמר, הוא צריך לנצח 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7 משחקים, ואז הוא מגיע לגמר. 7 משחקים. לעומת זאת פלדמן, אם הוא לא מפסיד שום משחק, הוא צריך לנצח 1, 2, 3, וזהו, והוא בגמר. 7 מול 3 בערך. המשחק הבא הולך להיות? 7 כפול 2, כן, כי יש 2 משחקים כל זה. איפה יש event details? איפה אתם רואים את זה? איפה אתם רואים event details? הנה. הנה זה הסקייג'ואל. ו10 דקות לכל משחק, ואז עכשיו אמור להיות פה עוד משחק. אפר בקט 3, ואז זה... פלדמן הולך להיות לדעתי ברבע ל6. אבל המשחקים זורמים, פלדמן הפסיד עכשיו את כינו את בוטי. מה אתה מזיין את המוח, אחי? נראה לך שפלדמן הפסיד מ5-2? מה אתה מחרטט? מה זה הפייק ניוז האלה? אנחנו מטומטמים פה? בחיים לא. בחיים פלדמן לא מפסיד. מלא, למה המשחק הזה עדיין נמשך? זה מפחיד אותי. למה כולם חוגגים? אני לא מבין. הנה, רועי כתב פה. Okay, well, let's get into this matchup then in the lower round one bracket between Nacho Abella taking on K Karai. I mean, this one, boys. לא, אני כן עם המספר. מה אומר לי את המספר? I'm not going to spoil it by saying either way because I'm going to let Michael Bell run you through it. You're not going to let me spoil it? It's going to be very early addition with some of that spoiling. We had K Karai put on an absolute clinic. What a response to starting a little bit slow. And I will say this as well. פלדמן, זה הזמן שלך להיות עם בולבול ענק, אחי. תנצח את טקס, הוא ילד כפות, ותביא הרבה גאווה, אחי. אנחנו סומכים עליך. The level of competition here, and K Karai was one of those players that really performed and came onto the scene throughout the online portion in the last couple years, and we haven't really seen that LAN experience, and this is a great response. יצא פלדמן בגמר, חבר'ה, בגמר, במשחק נגד טקס. זה עדיין לא עודכן, אבל הוא כתב הודעה בקבוצה. אתה חושב שיש לרועי סיכוי... אחי, 1-0 תן לי, המטורף. תודה על התרומה, השם מקורי, אלק, 3-0 אתם מדברים איתי פה. קיצר, פלדמן במשחק הבא שהולך להיות בשודר. חבר'ה, תביאו פופקורנים, גרעינים, קולות. הפרסים. הזוכה מקבל פיאט פונטו, שנת 2014. מקום שני, מה לא טועה, זה סובארו אימפרזה 2008. מקום שלישי מקבל כרטיס לגמר גביע הטוטו בישראל. מקום רביעי, פגישה עם מנור סולומון. מצחיק. למה אתם צוחקים? אני לא מבין. נחשבו עוד שאני מטריל. And he's able to gravitate towards that. We talk about text all the time, but that adrenaline, that's so important. And it really he put it on his shoulders and used it to propel himself, and he got the result. Yeah, I mean, obviously, not to concede as well. Kyle shows a sign of things to come for him. כרטיס הכי זול, 70 יורו, אבדוק אותי בתר שלו. אף אחד לא מזמין את זה, אבל מוואפה, מטורף. כל הספסרים כבר קנו. תנסה להזמין. אם זה עולה 70 יורו, כרטיס לגמר ליגת אלופות, אני עכשיו קונה. איך אני? ואני טס גם. אייזבול, תודה $3, שמע רונן לפי דעתי, אתה יוטיובר הכי טוב בארץ. אני מעריך את הדעה שלך, אחי, תודה רבה אייזבול. אתה היוטיובר הכי טוב בארץ. פלדמן משחק עוד שעה. עכשיו צריך להתחיל למשחק הראשון. I guess there's some players as well who don't actually know what to expect about being here at LAN events, so you know that's quite a naive thing. שם לוב על גול דקה 90, אחי. That's I guess a positive way to look at it, Mike. It's a double-edged sword. אבל יש מצב שפלדי גם יעוף עכשיו ללוזר ברקט, כאילו שוב אנחנו מתפללים, כן, אבל אנחנו ראינו איך טקס משחק, טקס מטורף עכשיו, כאילו.
online back Reform. the refresh. You don't get that here. Every moment is a little bit bigger and it's noticed. I'm going to ask you one question. עוד המשחק משודר, מלא צ'אט, אתם מבינים איזה יום יש לנו פה היום? אנחנו הולכים לצפות בטקסט נגד פלדמן משודר בשידור חי. וואי, אני מה זה מקווה שלא יהיה לו אוף ישראלי והוא יהיה בלחץ. אני שולח לו הודעת איומים. פלדמן. פלדמן, תקשיב טוב. אם אתה עושה פדיחות, אתה אוכל מכות, הבנת? אתה לא הולך לצאת ישראלי מסריח כזה שמשחק בשידור חי ועושה פיפי בתחתונים ומפסיד ומקבל בראש. זה הזמן שלך. זה הזמן שלך להראות שרועי פלדמן שגר בחולון ברחוב השונית 14 בקומה 5 בדירה 13 הולך לזיין. יאללה, בהצלחה. וואי, בטעות אמרתי את הכתובת שלו, נדר. איזה מטורף אני. חשבתי... סתם, לא באמת. פתאום באמת הייתי אומר את הכתובת שלו. למה שומעים דאבל פעמיים מוזר כזה? זה לא ממני, נכון? מהם. תודה מורטי על ה-333, אוהב אותך אחי. מורטי בלקדו. הנה פלדמן, יא סטלן, מה הוא בצ'אט? הלאה פלדמן. איזה מוזיקה, נשבע, למה יש דאבל וויס אחי? מקום ראשון $100,000, מקום שני $60,000, 3 ו-4, $30,000. וואו, שווה להגיע לטופ 8. Diogo, you're probably like 23. I'll have a look at your age in the bios later on. Okay, well, let's catch up, shall we, with the bracket and see, unfortunately, who we are saying goodbye to. The competition at this early stage. נום פלדמן נגד טקס. אם הוא מנצח אותו, צ'אט. אם הוא מנצח אותו, נדר. נשבע שזה, אם. שאלה, צ'אט. אם פלדמן מדיח את טקס, האם זה הרגע הכי גדול באי-ספורט הישראלי ever, בטורניר ענקי, להביס בשלב כזה את הפייבוריט של הטורניר? או שאני מגזים? היה פה את ספינקס, אבל זה לא באמת... הוא שחקן אחד בארגון בפינלנד, שהגיע לגמר של טורניר גדול. Of a couple team players. We already saw the RVP Legend matchup, of course, and again, probably wouldn't want to be in that position. We talked about Kakerai putting on an absolute one-sided clinic against Nacho, and then maybe the big one here, Stokes going home early as a favorite coming in, and again, kind of lopsided. הרגע של פרנזי יותר גדול מה פרנזי עשה. אבל זה לא בלן. שזה הבלן, אני לא יודע. You know, he came out, didn't he, on the big stage? Obviously lost early doors to Umit, and then a 10-2 defeat. What does that say? I will say this in Stokes' defense. Yeah? If you know his gameplay well, he's an all-out offensive type of player. So he wins big or loses big. It's pretty frequent. And if he was able to mix those results, it probably wouldn't shake him up. But of course, now he's going home early. It didn't come together. Didn't have enough defense. And then, another big player, we mentioned him at the top of the show, Stefano Pina. למה לא מדברים על פלדמן? כאילו NPC! גם בתסביך את הבוחלים, אם אני מתקשר אליהם, הם שמים אותי בספיקר וכל השידור שומע ואני צועק עליהם. Why you don't speak about פלדמן? How dare you? competition done within a few hours, and you've got to go back and look at yourself and look at your performance and see where you can... למי אכפת מדוטה? אבל נו איתי, זה לא נחשב, נו ננצח בדוטה. למי אכפת מדוטה, אחי? דוטה. כאילו מישהו פה משחק דוטה. הם עושים, לוחצים עם העכבר. כל היום, לך לפה, לך לשם, תקוף את זה לך אחורה, תקוף את זה לך אחורה, תקוף את זה לך אחורה. אוי, לא! שברו לנו את התורת. בוא נלך אחורה. הילר! יש לנו פה הילר. וואי, תראה מה אני עושה בג'אנגל. לך אחורה, לך קדימה, לך אחורה, לך קדימה. יאללה נו. איך זה אי-ספורט? אחלה דוטה. I mean, look at the next one that we can see. Nicholas, 99 FC. Matthias, Bonanno, 99. Both of those will be going head-to-head. They've relocated... רונן לא מבין בדוטה. אני צוחק, כאילו, זה אי-ספורט, זה אי-ספורט. כמו ג'זה ארנב. אין זה $20,000 בשלוש שעות. בסדר, כסף כן, כסף וואי. אני מדבר איתכם, אבל זה גם כי הפורטנייט צוחה בכסף.
נראה לי ששלומי מהמרתף עשה כסף בפורטנייט תחרותי. אנשים בלי ידיים עשו כסף בפורטנייט תחרותי, נו. אחי, אני לא יכול להרשות לעצמי, גיאורגי, אין לי כסף לזה, כפרה עליך. כדאי לך לשחק RP. עוד GT5, כן, תטוקסי. Obviously they want to do the job here. Only one of them can do that. Is it going to be the old or the young? Sorry, Nicholas, I don't mean to say you're old, but it is old versus young. Old versus new. They're both young, but the irony is בא לי לאכול משהו טעים. from South America to play in Europe against each other to decide who goes further in the tournament. Even though we should mention. אתמול ראינו ספיידרמן, את הסרט בנטפליקס, המולטיברס שיט הזה המצויר, ודפקנו קערה של 6 כאלה קטנים, תראו. שיטוס. הנה כאלה, בטעם גבינה, מכירים את זה? צלחת ענקית. פעם ניסיתם לאכול כזה? בזמן שאתם רואים משהו? זה ענק, זה מטורף. מיליון קלוריות, כן, אבל אנחנו חלקנו את זה שנינו, אז זה יצא 300 קלוריות לאדם, חישבנו. טעים ברמות, כן. טעים מתחיל, זה השלב של הבלבולי מוח, אחי. אתה אמרו שהמשחק הראשון מתחיל, חכו שנייה. עוד כמה דקות מתחיל. ואז פה זה פלדמן. We've actually got Predator FIFA coming out now. It's coming out with a little bit of swag as well, which I can definitely respect. He looks like he's... מה זה, הוא הולך עם כפכפים שם, אחי! רק על זה אנחנו נגדך! וכזה בקבוצה גרמנית! עד עכשיו אנחנו זוכרים מה עשיתם לנו. תראו איך הוא הולך כאילו הוא מלך העולם הזה. הוא גם בכפכפים! אנחנו רוצים ששתיהם יפסידו צ'אט. שתיהם גרמנים! אין להם נעליים בגרמניה! תעשו לייק, בוא נגיע ל4.5. עוד עם גרביים, אלה היו באים בלי הגרביים. פרדטור פיפא. וואלה, גם אצלנו בארץ יש בעלי פרדטורס, שתדעו לכם. בעיקר ביוטיוב. אז יש רדיטה שעשו להם ספונסר, אתה יודע מה המקום שיש בטורניר הכי גדול של פורטנייט על הפינג בישראלי? מה אתה אומר? רגע, זה המקום שיש בטורניר הכי גדול שהיה לפורטנייט? באמת? כמה כסף אז עשה פרנזי? זה קצת אז 20,000 אם זה הטורניר הכי גדול של פורטנייט. אני יודע שיובל הפסיד, אני יודע. אנחנו אותו מתחילים. Type your guess in the chat. מה זה? Which of these players had more tackles in the Champions League season? טאקלים? אני חושב שפביניו את האמת. ז'ורג'יניו לא יותר מפביניו. קנסלו גם לא. מי זה ג'אג' בלינגהם? ג'וד בלינגהם. מי זה ג'וד בלינגהם? What? איפה הוא משחק? רוסיה דורטמונד? Which player has won the most UEFA Champions League finals as captain? בטח שמלדיני. לא, את האמת? רגע, שנייה, צ'אבי לדעתי. רגע, as captain, לא, יש פה פויול, רגע, שנייה. או רמוס, לא, רמוס לקח לפחות 3. לא, רמוס. מלדיני בטוח לא, צ'אבי בכלל לא הרבה זמן קפטן, פועל היה בתקופה שהם לא יכולו. כן, רמוס. איך הוא גם אף מהלוזר ברקט אם הוא גם לא שיחק אריאל, מה אתה מטורף?
Which player is the only defender to score a hat-trick in the UEFA Champions League? The only defender. רמוס, קנסלו, לוין קורזאווה או מיגל ליון? רמוס. גם מרים את הקלף. מה? אז זה לא רמוס 76. לייבין קורזאווה. אבל מה הקטע שמרים את הקלף? מי זה קורזאווה? את זה אני לא ידעתי את האמת. למה אנשים מצביעים רמוס אם הוא לא 76 בפיפא? הם מטורפים? הוא משחק בפריז. זה דרך טובה להעביר את הזמן שהם מראים את זה. טו. איזה מוזיקה מרגשת זאת. נשבע שזה ההמנון הכי טוב של כל דבר, מכל סדרה, כל דבר שיצא. מההמנון של המדינה שלנו, כאילו זה גם יותר טוב. Welcome back to the eChampions League 2022 knockout stages. My name is Richard Buckland. I'll be joined in the commentary booth with Manchester City professional player Ryan. איזה עמדה בלינק תזכירו לי? Ryan, it's the first time I've been in here. It's a nice little commentary booth overlooking the studio, overlooking the set, and more importantly, looking down on the main stage, because that's where our focus is going to be at. The next 4 matches מישהו שחקן אקסבוקס מה עושה כי הוא ממומן על ידי סוני מה הוא עושה? מתאמן בסוני אחי. אין מה לעשות. Does it feel like the pressure just picked up a little bit? I'm under pressure. I can't imagine how they're feeling. למי אכפת מהגרמנים האלה אחי? This is it. This is the game to qualify. They are in the winners bracket, of course. If they do lose this game, they have a second chance, but they want to get it done now, of course. No, they absolutely do. And I mean, look, you've played your first פתאום, איך הוא דח? בוא'נה, אנשים פה מחרטטים, אומרים שבלי עף לגמרי. Really good players as well. When you look at the runs that these two have been on, Predator FIFA. הוא משחק עכשיו נגד דמיטיר הזה, מה אתם רוצים? אני מסתכל, מה אתה מדבר אחי? לא מבין למה יש פה פייק ניוז כאלה. In this stage. We just didn't expect it, we didn't predict it. מה, יארי, תנו לו טיימאוט, תפנקו אותו בטיימאוט על הפייק ניוז. לא, למה בנה, אבל דיוויד הוא. תוריד לו את הבן, תנו לו טיימאוט. אולי הוא פשוט לא חכם. Good wins for Denny. Yep, honestly, I hold my hands up. I'm being completely honest. I didn't expect him to reach the latter stages today, but he's proven himself wrong. And if I'm honest, I'm rooting for him. I love an underdog story. I really hope he does well. But for Predator FIFA now, he's been fantastic. Predator FIFA. Last year, winning FGS number 4, the fourth qualifier. איזה כפכפים. אתם יודעים, זה כפכפים של ורדר ברמן, אני מת. יש להם כפכפי אי-ספורט, אחי. רק אני קונה באורבניקה כפכפים, תראו. רואים עליהם שערות של כלבים אפילו, בגלל הכלב המנובל שלי, תראו. בגלל הכלב המסריח הזה. Field. We're going to be getting underway in this game very shortly indeed. Denny and Predator FIFA, I can just see out the corner of my eye, are loading into the match right now. Winners bracket round 3, right around the corner. Two Germans battling it out. יאללה, אינשאללה שתכם שיפסידו. תפסידו שתכם. Champions League Grand Final. Denny. למה אין סאונד? מה זה? מה זה? איפה הווליום? Virtual Bundesliga for a couple of years now and actually had success, Ryan, in that tournament. And then on the side of it, Predator FIFA, who's been a champion. תמיד 42 זה כלום. אין מה לעשות, רגל קטנה. Yeah, but fantastic accolades for both of these fantastic players. A Q paused instantly from Predator FIFA there. I wonder why. מה זה? איפה הסאונד, אחי? למה לא מספימים סאונד? It looks as if both of these players are opting for a 3 at the אף אחד לא כותב סאונד. come into effect relatively recently. So we see the build up here. איזה, רגע, פרדטור זה השחור. בבגדים שחורים. So far, that early pause, not a good sign for Predator FIFA. אין סאונד למשחק, מה יש לכם? מה שומעים? From Predator as he builds up here with Mahrez on the edge of the box. Yeah, looking Riyad Mahrez trying to create inside the penalty area and hopefully get that wonderful left foot working for him. The Algerian, recently released into FIFA
22 Ultimate Team as well. He wasn't available in the בן 14, אני גם אבל מגיל קטן במידה הזאת, זה לא שהרגל גדלה כל הזמן. למה לעזאזל אין סאונד? אני יכול להסביר, זה מפריע לי, יש לי OCD. אין סאונד למשחק, לא לשדרנים, למשחק. in this winners round 3 matchup. R9 Ronaldo, Elastico, beautiful cancel. Danny nigga Predator. Oh, he's bullied him to the floor as well. Predator to kill. I'm liking what I'm seeing from Denny. The little stops there into Elasticos and a little intricate skill moves to make the space for an attempt at goal. Didn't work out that time. כולם יודעים להם סאונד, אז זה בנקוד סאונד. Player selection here. Ronaldinho, I saw him earlier on in the game that just went from Tex, and a lot of players associate being in one of these squads. אין וייב שאין סאונד למשחק. We're usually going to be seeing R9 Ronaldo, who's a cert, Pele again, and of course Ruud Gullit, but Ronaldinho is a different selection. מרז שעה. וואלה, כבר 1-0 לדני, אני מת. מתי זה היה? שמתם לב? Even that Thiago, he's really good. He can do a job in that נראה לי שנרדמתי לרגע. His services needed less rather than the attacking flair that Ronaldinho can give you. When you partner that with Ronaldo R9 and 99 Pele, you only need to find one more attacker then. Yeah, exactly. In that front four, or if you're playing a 3-5-2 as a cam and your two strikers. Yep, it makes sense, of course, opting for אני מת! again, having someone that has אני מת! זה השם שלו. He has a dribbling elevation. נותר אני על סמים, אחי. אני רואה פה את האחד, גם נראה יפה כזה, כאילו זה גול, לא יודע. איזה תסביך. לא הבנתי, אחי, איך כבר הספיקו לשים גול? למה אין סאונד? אני מת. למה הוא שם שם אחד? מה כזה חשוב לשים שם אחד? מה זה? דוד של ניר 8722. הנה אחד. תחזירו את הסאונד. סאונד נחוי. Because we don't use these players at home, of course, different restrictions for this eChampions League event. You've got 3 icons and you've got the Champions League in-game items. I'm not really familiar with a lot of them, so I'd say we need a sound. I'd want to see how it goes in practice, but again, it still depends on the formation, and a lot of players will be using different formations. יש מצב שהשחקן שמשדרים ממנו ביטל את הסאונד בצד שלו ועושים את הקפצ'ור ממנו, אז אנחנו לא שומעים. אתם יודעים, יכול להיות לא? זה הגיוני. Denny, 92 rated Thiago, the road to the final foot item alongside Renato Sanchez, and then the wide players in the 3-5-2. לא צ'ט? נראה לי שהקפצ'ור זה דרך ההגדרות של השחקן, כאילו, מהנקודת מבט שלו, ואז הוא ביטל את הסאונד לעצמו, אז כולנו לא שומעים. פלדמן עוד כאילו אחרי המשחק הזה. בואנה, הלו, איפה הסאונד? זה משהו עם אוזניות, וואלה, אין לי מושג, אחי. פלדמן אחרי המשחק הזה, חבר'ה, כאילו יש פה 2 משחקים, זה עכשיו המשחק הראשון מתוך 2, ואז פלדמן. וואלה, אני כועס שאין סאונד, נשבע, אני אוכל לזה תסביך. As the FGS 4 last season champion of Europe. What a performance that was for Predator FIFA. It just goes to show that when you come on a weekend and you play sort of Friday, Saturday, Sunday, maybe qualifiers previously a couple of weeks ago, all you need to do is טלס, לקימפמבה. קימפמבה נותן את הכדור הזה לווקר, ווקר לחולית, עכשיו מאנה. חולית, אני חושב שהקבוצה של טקס, אני יותר אוהב אותה. מבחינת השחקנים שיש לו. ריניוס, קימפמבה. הולך על חולית למשל פה. ואלכס טלס. נורנטה. כדור טוב לפלה. מרז אולי פה את הגול הראשון. רונלדו. קבל תיקול, כלום. מרגישים אבל צ'אט שבמשחק הזה, רגע, מרגישים שאין פה את הקלאס שראינו במשחק של טקס ומאסטרו. נראה שטקס משחק יותר יפה, יותר מטורף כזה, לא יודע איך להסביר את זה. כאילו, הכדורגל היה הרבה יותר יפה מאשר הכדורגל של שתי השחקנים האלה. נכון? You do not do that in any game of FIFA, whether you're at home, division rivals, playing against your friend.
הם לא יכולים לעשות שאין סאונד למשחק, זה פשוט הזוי. פיקס סאונד אולרדי. למה זה נותן לי להגיב? אני אוכל תסביך. מה זה? As fluidly as we associate him with scoring some great goals, but what he does do and what we've seen is play a lock a lot. Basically, a lot of his passes in build-up, he opts to play a lock, run into space, and נותנים פה טיים אודים, אבל לא מתקנים את הסאונד. in a better situation than he would have done if he was to dribble it himself. But again, this game, I would say the first 30 minutes or so, Denny was in favor. But since then, I'd say it's sort of the tides have turned. זה גם 0-0 במחצית הזאת. אולית, אחורה, רוקר. לא, יובל ירד ללוזר ברקט אומר, ופלדמן ישחק נגד טקס אחרי המשחק הזה. וואו, גול יפה. רגע טוב, 1-0. מה זה יפה, זה ההורות שם? גם לא שומעים אותם, לא, זה באג אצלם, חבר'ה, לא, נראה לי שמעו אותם, לא, שלא שמעו אותם פעם שעברה. לא, אני חושב שגם כאילו מקודם לא שמעו שם כלום. או שכן שמעו, אני לא זוכר. It's not just a goal, it's a celebration in person from Predator. He loves it, points to the crowd, the people supporting him. טעות, למה לא אומרים לו וסיה? צריך שיהיה סאונד בשידור. גם ככה הוא לא עם אוזניות, הוא לא שומע את הקהל. ומה אכפת לו? זה חלק מהווייב של המשחק, זה כמו שאשר במשחקי כדורגל בתקופת הקורונה, שלא היה קהל, שמו סתם כאילו סאונד מזויף של קהל. זה פסיכולוגית, לא יודע, נראה הזוי שאין קהל. זה לא בכוונה, משחקים קודמים היה סאונד של קהל. The start from Denny when you start a game well but don't get a goal, is that temperamental in the long term? I'd say the key thing is it's easier said than done. Obviously, so you need the situation and the right. מה זה קשור? היה משחק שעבר ומשחק לפני שעבר. ראינו פה כל המשחקים היום, גם שדרנים וגם קהל. על מה אתם מדברים? To score the goals and he didn't. But again, there's still a long way to go in not just this game, but in the two legs overall. Yeah, absolutely. And I also think when you look at just the process in which they've got here, the two opening matches that they've played, yes, they've been really high scoring, but they've also not conceded. Yeah. So it could be a one goal or a two goal swing in this pivotal matchup. And also the pressure of knowing what you're playing for. Yep. Not only the opportunity, but also a big bump up in prize money. Yeah. And the eyeballs that the eChampions League Grand Final will be having on it. It's a huge opportunity, and you want to do it now rather than go around to losers bracket, because we were looking at that losers bracket, and it's demon all clock. Okay. There is some really tough matchups if you have to אתם שומעים את זה טוב, צ'אט? Incredible players, of course. Everyone has reached their merit, but there are some names where obviously לא, אנחנו נשמע גם את הכדורים, אבל צ'אט, מה זה שים גיימפליי? himself in the loser bracket. You spoke earlier about how Denny defeated Peixoto. מה זה החיפוש פרסום הזה, רועי פלדמן? רק אני מתפרסם כאן. צ'אט רונן אמל בצ'אט. כאילו, זה שלח פה את האינסטגרם שלך, אני לא זוכר מה האינסטגרם שלך. אני עוקב אחריך, אבל אני לא זוכר מה האינסטגרם שלך. צ'אט, איך זה נשמע? רונלדיניו. זה מוסיף, צ'אט, זה מוסיף. רונלדיניו. ארקידיוס לוקח יורנטה. שמע, אם אתה לא מנצח את המשחק הבא פלדמן אתה מבוטל. החזירו? מה פתאום? בלגן, באמת החזירו. כן, יופי. החזירו. טוב, יופי, מרז, פלא, פרדטור פיפא בהתקפה, נותן את הכדור הזה לאלכס טלס, מחזיר ליורנטה, תנועה של חולית, נראה שיורנטו לא מוסר לו עדיין יורנטה, נסתת לחולית, אבל עכשיו התקפה של דני, רונלדו, עדיין רונלדו, נחזיר את הכדור הזה לקימפמבה, קימפמבה נותן את הכדור למרקיניוס, מרקיניוס ייתן את זה לקייל ווקר, קייל ווקר עכשיו יחפש את המסירה לקנסלו, סנצ'ס, פלא, R9 נכנס לאופסייד עכשיו,
through on goal, but he's still building up here as he gives it away. רגע, בואו נראה שנייה מה אלה... אגב, שאת גם אחריי לעקוב, גם אחריי. הנה האינסטגרם היפה של לירון נמל, מעלה פה דברים כל הזמן. בואו נאשר קצת אנשים. Because these players now, they're on the main stage. They played 2 of their previous rounds, of course, here at the eChampions League in Stockholm, but it wasn't on the main stage. It's a bit different now. I find it majorly different, in fact. פלדמן רועי, 21,000 עוקבים. הוא יותר משעמם ממני, אני אתכם את האמת. מבינים? לא משקיע בסטורי, סתם. איזה מדהים יפים נהיה לנום. לוגו של פס ואני מת. זה כבר... אז כבר ניצח את השחקן של פנאטי כאילו. ושתיים. אימאלה. אימאלה. מה זה אחריי? אין תיוג? יא בן זונה, אתה מבוטל. אני בודק. אם אין לי תיוג אני שואג. בוא נראה. אם אין תיוג אני שואג. That wasn't meant to be for Predator, but for Denny again, I don't. It's really hard to say. I don't think he's per se, but I just think when he builds up, Predator's doing really well. אתה מבוטל אחי. אל תעשו לו עוקב צ'אט. טוב, קיצר יאללה בוא נחזור לזה. 1-0 לפרדטור. עוד שנייה העינוי הזה נגמר צ'אט ונעבור למשחק השני. זה טופ 8 מקבלים כרטיס לגמר ליגת האלופות. אולית, מרקיניוס, ווקר, קימפמבה, יורנטה. צ'אט, כמה המשחק הזה עכשיו של הגרמנים מעניין אתכם מ-1 עד 10? כמה זה מעניין אתכם? By Vieira. Yeah, that's a shout. Because I think he covers more positions. If you need to play him centre back, הבנתי, יונתן סבבה. 2-0-0. You can. 6-7-7-2-4-0-0. Which is why I like Hullet as that shout, because I mean we saw מינוסים יש פה. Left centre back. אז בגדול כולכם מחכים למשחק של פלדמן. We were playing more towards sort of the back post crossing. The 3-5-2 hasn't emerged yet. רונלדיניו כדור טוב, לפחות שנראה פה משחקים עם הרבה גולים, אם אנחנו כבר צופים בגרמנים האלה. סנצ'ס, קנסלו, פלא, אין אופסייד? היה אופסייד? כן. זה יעלום רחב. What that means if you are just joining us, the winner of this match is guaranteed a place at the eChampions League Grand Final. עכשיו שיבינו אם הוא יצחק סאבטורון and GG. It was the end of May where the final 8 will fight for that trophy. The coveted 0 כמו הרמת משקל שלך. אומר לי ליאון לייב. ליאון לייב בוא תעלה איתי בדיסקורד ונבדוק למי שרמת משקל יותר גבוהה. אתה מוזמן? אתה בא? תהיה גבר. פעם אחת שצופה יכתוב שיטוק ויבוא ויוכיח. שיבוא ויעלה ובאמת אתה כותב משהו תעמוד אחרי המילים שלך. תהיה גבר בוא. בוא תתקשר אליי עכשיו בדיסקורד ונבדוק למי שרמת משקל יותר גבוהה. Since I've been commentating, since 2017. יאללה בוא תתקשר. איך קוראים לך? לייב? Tomorrow, if they have to go to the losers bracket, אי אפשר למצוא אותך. תכתוב מה הדיסקורד שלך, תהיה גבר. And then lose on that first knockout game. Because it's a new day, you've woke up, you may be not feeling it, and the person that you're playing against is at the races, and you get eliminated. All that good work that you banked means nothing. בוא תהיה גבר. And you are going out the tournament with nothing to show. עוד 5 שחקנים הכי טובים בהיסטוריה. רונלדו, קריסטיאנו כאילו, מסי. וירצ'ל ון דייק, סלאח וסטיבן ג'רארד. סתם. רגע, רונלדו, מסי. זה קשה. אני שוקל עם רונלדו, לואיס נזר, לא, אני לא הייתי שם אותו. וואלה, זה קשה, אתם יודעים?
that if he does lose possession, he nullifies the opportunity. רונלדו, מסי, זידן? אתם מכניס את זידן לשם? לא, פלא לא. אתם לא ראיתם את פלא משחק. די לכתוב פלא. אתם סתם כותבים פלא. 5 שלכם. R9 לא נכנס לדעתי, כי סוארז זה היה יותר טוב. Just echoing on your statement earlier about having your day. It's a huge thing, I promise you. It's a thing where everything works. יותר טוב ממני בוולורנט. כנראה, אני לא משחק וולורנט, אחי. אני פלט 3 עכשיו בוולורנט. לא נוגע במשחק הזה. אלק בן זמה בטופ 5, אתם חיים בסרט. לא, אני לא אומר שמות של שחקנים שלא ראיתי את המשחקים. אולי קרויף נכנס לשם, אולי לא. אני אומר את 5 שחקנים שאני צפיתי בהם משחק, כאילו משחקים. אני מנסה באמת לחשוב. איך זה לא נכנס. גול יפה. אפילו שזה גול בריבאונד. לא, גם את רונלדיניו לא הייתי שם. נשים את אמבפה ברשימה הזאת. וואלה, לא חושב. לא חושב. הייתי שם את אמבפה. וואלה, רונלדו, מסי, סרחיו רמוס בשלוש. באמת, הוא בלם יוצא מן הכלל. אז אני דופק שם את רמוס בטופ 5 שלי. שוב, 5 שאני צפיתי אותם בעיניים משחקים. אני אגיד לכם למה לא רונלדיניו. רונלדיניו מתאים לשם, אבל היה לו קצת מדי עונות בטופ, אתם מבינים? קצת מדי עונות בטופ. טוב, אז יש לנו פה את רמוס, מסי, רונלדו. וואי, זה קשה את האמת. אנשים פה אומרים קרויף בחיים לא ראו אותו דקה משחק, זה מטורף. דקה הם לא ראו אותו משחק. זה חוסר אובייקטיביות, העיקר לא יודע, לצאת מגניבים שאומרים שחקנים מלפני 40 שנה. וואלה, גם לא אתו. יודעים מה, בשבילי, ואתם תוכלו אולי תסביך, רמוס, רונלדו, מסי, לואי סוארז. אנשים יוכלו אולי תסביך שאני אומר לואי סוארז, אבל זה באמת בשבילי טופ 5 אצלי. וצ'אבי הרננדז. זה בשבילי. נסה לחשוב לעומק ולא מוצא. זלטן לא, אני אף פעם לא אהבתי את זלטן. גם ניימר אני לא מביא לו עדיין. ניימר טוב מאוד, אבל אני לא שם אותו. הוא לא בטופ 5 שלי, מה אני אעשה? איזה תארים יש קבוצתיים לניימר? אני רוצה לראות שנייה. ניימר. איפה סיכום של הטייטלס? אונורס, הנה. ברצלונה לקח את האליפות פעמיים. קופה דל הרי. צ'מפיונס ליג 1 ב-2014-2015. פריס סן ג'רמן, את הליגה הצרפתית המשעממת שלהם, וזהו, הפסיק לקחת פה ליגת אלופות. וואלה, אם הוא לוקח ליגת אלופות עם פריז, הייתי מחשיב אותו בטופ 5 כנראה, כן. אני חושב שהוא אגומניאק, ויש לו איתו הרבה מאוד בעיות. ריברי לא הייתי שם שם. וואלה, אם הייתי שם... יודעים מה? בואו נעשה דבר כזה, רשימה טופ 10 שוערים ב-20 שנה האחרונות. יודעים מה? טופ 20 שוערים ב-20 שנה האחרונות, לא לפי סדר. אליסון אתם מסכימים שצריך להיות שם, אני מניח. בופון, קסיאס נכנס לשם. 20 שוערים ב-20 שנה האחרונות. אני לא זוכר איך כותבים קורטואה, זה משהו כזה, קורטואיס, משהו כזה, נכון? כתבתי נכון קורטואה. קורטואה. ון דר סאר. אוליבר קאן. נויר. יש לנו פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 שוערים. פטר צ'ך.
פשול נחלץ, אחי, אתה והוויקטור בלדס שלך מטורף. דידה אני גם לא בטוח, חכו שנייה, רגע, אני יודע. שמייקל לא כתבתי, נכון, פיטר... אני לא זוכר קודם שמייקל. שמייקל, נראה לי ככה. לא, זה לא נכון, יהיה לי תיקון כתיב עכשיו. כמעט, זה קשה. פיטר שמייקל. קריוס. דחיה עדיין לא, אני לא שם את דחיה. רגע. טרשטגן, הייתם שמים אותו באמת צ'אט? תביא דחיה, מה שמים אותי דחיה, דחיה. יודעים מה סבבה דחיה. נרומה גם נכנס? עקו, אני מדבר לכם על 20 שנה. אתם אומרים לי זה שוערים מהיום. אדרסון, לא יודע מה. רגע, חכו שנייה. מה עם ג'ו ארט נגיד? אתה לא מכניסים את ג'ו ארט? טופ 20 ב-20 שנה האחרונות? אתם רק אומרים שוערים של היום. חכו שנייה. דידה נגיד, הייתם מכניסים. אובלק אני זורם. דודק לא מתאים לו. אוי, תרומה $10 מסטאטבוקס, לא סקארס. סבבה אחי, תודה רבה. $10 המלך. אוהב אותך הסטאטבוקס. דודק לא נכנס לשם. אדרסון, אני לא יודע אם להגיד אדרסון. גם ריינה לא נכנס לשם, חד משמעית ריינה לא נכנס. נאבס 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, יש לנו עוד 7 שוערים. ישין לא סירק בתקופה הזאת בכלל ב-20 שנה האחרונות. מה אתם מדברים? Having the lead at the interval, so to say, after leg one, doesn't necessarily mean that the person is going to go on and win. It does mean that the cards are very much stacked in their favor. They're the one who's in control of the game. They decide where it goes. If they control this match, take 65% possession, pass it around for strikes, he will get a chance to score another goal. He needs to be mistake-free. If he's mistake-free, he wins this game. אתם יודעים איזה שוער? בוא נראה. Best goalkeepers 20 years. בוא נראה. טופ 10 במאה ה-21. כתבנו פה את כולם. בופון אני רואה פה, לוריס. ג'וליו סזר, שכחנו אותו באמת. שנייה צ'אט, אני עכשיו חוזר למשחק. דחיה... מה ולדס? בחיים אני לא שם ולדס, אחי. חרטה, אני מניאק עם ולדס נכנס. די. די, אחי, די. עם כל הכבוד, הם גם דפקו צ'ך במקום רביעי. 2-0 בינתיים, משחק שני, ואחרי המשחק הזה אנחנו רואים את פלדמן. He's waiting, he's biding his time, Lepriketa pass. הוא חכה באקסטאזה. Find a way through, the ball given straight back, another mistake. As Predator FIFA will attack once again. Mahrez, don't give him time because he can punish you. And then he just get your foot on the ריאד ball. מחרז, מרקיניוס, קימפמבה. הלקניה, מתי באמת שנאמה היה באמת שוער טוב? מה הקבוצה הכי גדולה שנאמה הגיעה אליה? אני זוכר שהוא עוסק בליגה הצרפתית, אבל לדעתי הגיע לו יותר. איפה עוד היה? הוא לא הגיע לאנגלית לדעתי, לא זוכר. איגור הקינפי והיה שוער טוב את האמת. underrated גדול איגור הקינפי. עד עכשיו אתם כותבים שוערים, אתם מטורפים. עברנו את זה. בליל, כן. צ'אט מי השוער הכי גדול בשבילכם בכל הזמנים אבל? נראה לי הרוב יגידו בופון או קסיאס אבל. ורק המתחכמים מהפיפא יגידו ישין. שלא ראו אותו דקה משחק. אני אוהב את מאנה. הלוואי גולי מאנה. כל הגולים אותו דבר, זה עם R9 או משהו כזה, או עם רונלדיניו. משהו כזה, ישין לא ראו אותו משחק בחיים, זה מטורף.
אבל אנשים שאומרים שפלא הגדול מכולם ולא ראו אותו משחק בחיים. וראו אולי היילייטים שלו. צ'אט, פאנ פקט, אם אתם תראו היילייטים של דניאל יונה משחק בשכונה, ואני מראה לכם רק היילייטים שלו, עושה סקילים ושם גולים, אתם תחשבו שהוא השחקן הכי טוב בארץ. אי אפשר לראות היילייטים ולהגיד שמישהו היה גדול בכולם. צריכים לצפות בו באמת. Just speaking on that chance where Mane stopped on the edge of the box, if it was Ronaldinho there with an elastico in his repertoire, I think we could have seen a goal. Now I sort of understand it. אנחנו עוד מעט ב5,000 לייק, אם מישהו עדיין לא עשה לייק, הפער עליכם תעשו לייק, שהלייב הזה יעלה בלהבות, כי עוד מעט יש את פלדמן. טקס, מאיזה מדינה הוא? באנגליה. אימאלה, אימאלה. כאילו אני חושב על המשחק, לא אימאלה על המהלך, למה שגם המהלך אימאלה. נרומה לדעתי משחק פחות שנים בטופ מאשר דחה. הוא גם, בוא אחי, הוא גם שוער בליגה הצרפתית אחי. משווה את יונייטד שזה הגנה של נכים אחי, עם תעודות שמשחקים מול קבוצות בליגה האנגלית עם התקפות של אימאלה ואבאלה, נו תעשה לי טובה. יש לך את מגווייר אחי בהגנה ואתה שוער שלו, נו די אחי. רק על זה הוא צריך לקבל נובל אחי. חולה נפש הזה שבר את האופסייד בגול הראשון נגד ליברפול, רק עם הראש שלו. As you say, those things where your keeper makes a save to keep you in the game, that could prove to be pivotal as we see another pause cue, sorry, from למה עד עכשיו מספימים אותי על שוערים? צ'טח, הוא עברנו את הקטע עם השוערים, הם טורפים. אני לא יודע אף אחד בארץ. לא יודע, איריס אלי. יכול להיות שכן. מה אתה אומר על רודיגר יעבור לריאל? הוא רוצה יותר מדי כסף. על... מי הבלמים כרגע של ריאל? יש את הלאבה ויש את תיאגו סילבה, לא? אני לא טועה. תיאגו סילבה. לא? כן. נכון, אני לא טועה. אתם חושבים שרודיגר, אם רודיגר בא, אז על פני מי? מיליטאו, אז רגע, תיאגו סילבה משחק נראה לי בסיטי. מיליטאו, שכחתי, אני לא רואה ליגה ספרדית. תיאגו סילבה משחק, רגע, לא, תיאגו סילבה לא משחק בסיטי, מה אני מטורף? איפה תיאגו סילבה משחק? חשבתי סילבה, רגע. בפריז, בצ'לסי, איזה מטורף אני. שכחתי איפה משחק תיאגו סילבה. אל תשפטו אותי, שכחתי, מה אני אעשה? שכחתי, מה אני אעשה? בוא'נה, אז הגנה של תיאגו סילבה ורודיגר זה מטורף. אני בדיס אומר לירון לייף. איפה? Champions League Grand Final 27th of May. היינו שלח לי לדעה. Biggest competition of the seasons thus far. הלו, יא גבר, לאן הוא הלך? We'll have their name on the guest list. Scary times, last 45 now. חסר השכלה? למה חסר השכלה? אמרת לי חסר השכלה. סתם, אני אגיד לך את האמת, הייתי בשיחה עם חברים, והם אמרו לי להתחיל איתך בדיוק. אז אתה לא חושב שאני חסר השכלה? לא חושב שאתה חסר השכלה, אבל אני חושב שיש לי גם השכלה שיכולה להשתמות. אז בוא נבדוק, אני אשאל אותך שאלות של ידע כללית שכל בן אדם נורמלי צריך לדעת. אוקיי, למרות שאני לא כזה חזק בזה, אבל אוקיי. נו, אבל הרי למה הולכים 1-0 סיטי, איזה בסה. אתה הולך לבית ספר, מה זה השכלה? השכלה זה בעצם כאילו מידע, ידע שאתה צובר על ידי, אתה יודע, דברים אקדמיים. זה השכלה. אני אגיד לך את האמת, הבית ספר שלנו לא משהו, אנחנו לומדים מחשבים ופיזיקה, יש לנו חר המורים בשביל. אוקיי, אז זו שאלה בסיסית. ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל. הנשיא הראשון.
הנשיא הראשון, וואי, האמת שזה שכחתי, אבל... קוראים לו חיים ויצמן, הרמטכ"ל הראשון. הרמטכ"ל של היום. הרמטכ"ל של היום בני גנץ. טוב, אחי, תהיה בריא. טוב, אנחנו ראינו למי אין השכלה. טוב, יאללה, בוא נמשיך. קיצר, בוא נחזור למשחק. איך אני מת על זה? זה כוכבי צ'אט. אני מת. בני גנץ זה שר הביטחון, נכון. בדקתי אתכם צ'אט, בדקתי אתכם, יא לוזרים. איך נפלתם בזה צ'אט כוכבי מגולני, הגבר המלך הזה עם הבטן? איך בדקתי אתכם צ'אט? כמעט נפלתם בפח צ'אט, כמעט, וואלה בדקתי אתכם. איך בדקתי אתכם צ'אט, כל הכבוד, וואלה כל הכבוד לכם. The pass was on, but just that split second where he took a little bit too long. You have to go for the finesse there, and that's maybe when nerves is associated with that because in a normal day. כוכבי היה בגולני, נודר נדר, איזה צנחנים. It's a confidence thing. And when you're playing against somebody you know that they're going to be keeping possession like this, you're sort of scared to give possession away. You're trying to make everything count. קומתה אדומה. And he'll be hoping he doesn't concede from this attack if Predator does in fact go forward, but just keeping the ball 30 minutes to go, no problem. Actually, it's just jinxed it, he's giving it away now. Commentator's curse. Denny, 3 against 2 at the back. And I'm Ronaldo. הוא היה בגולני אז. Slightly slowing down the attack, but numbers still flooding into that ball. כן, אז התבלבלתי בין גדי אייזנקוט לבין כוכבי אז. קורא, צ'אט, קורא, אתם יודעים כמה ידע יש במוח הזה, צ'אט, קורא. טוב, תפה שלך, אתם רוצים לבוא איתי אחד על אחד בידע, הם מטורפים. אייזנקוט בגולני, כן, כן. של השוטרים, ומת עליך, אתה היותי יובר אהוב עליי, והכנתי לעצמי צוואר פופקורן למשחק. בסדר, הבן אדם לא היה... נו. הוא לא יודע מי זה חיים ויצמן, הנה אני חוזר להשפיל אותו, הנה איפה הוא? הנה, הנה אני חוזר, הנה. אם לא לכם מספיק, הנה, הנה. אני מתקשר אליו שוב. מה, אתה חושב שאתה גבר, אה? מאיזה מדינה בהיטלר? מאיזה מדינה בהיטלר? אוסטריה. יפה. מה השנה של מלחמת העולם הראשונה? 1920 לא נכון, 1914. אבל עוד פעם, אני אומר לך, אני לא טוב בשאלות של היסטוריה. אז מה אתה טוב? אני יותר טוב בתחום המדעי, אני טוב בתכנות, אני טוב בפיזיקה, אני טוב בדברים כאלה. בתכנות, אוקיי. אתה טוב ב-C-Sharp? כן, היה לנו בגרות בזה, סיימתי עם זה שנה שעברה. אתה האמת שעכשיו סיימתי לעשות פרויקט באנדרואיד, פיתחתי אפליקציה. אבל זה לא... כן, זה השכלה, אתה יודע, של... לא בסיסית, לא כולם, הנה, 80% מהצ'אט שלי, נגיד, לא יודע מה זה C-Sharp ו-Java, CSS, כל השיט הזה. הכנתי אפליקציה של הכנה לפסיכומטרי. מה זאת אומרת? וואלה, מגניב. כן, את האמת שיצא לא רע, אבל יש לנו מורה, וואי, השם ישמור, הכל למדתי... איזה עוד תחומים אתה טוב בהם, נגיד? דברים שלומדים, נגיד ככה, נגיד בית ספר. מתמטיקה. מתמטיקה. האמת שמתמטיקה, אני טוב בלחשב דברים בראש, כן? אבל לא עכשיו דברים מסובכים. בוא נשאל אותך נגיד משהו כזה, סבבה? לגבי ידע כללית, האמת יש לי חבר שיש לו ידע כללי בהיסטוריה ודברים כאלה, לא רע. אם אתה רוצה, אני יכול... רגע, כמה יחידות אתה במתמטיקה? 5. אז אם אתה לא יודע את זה, אחי, כל החמש יחידות שלך לא שוות כלום. אני עכשיו אשאל אותך שאלה. קלה. אוקיי, בסדר. כמה זה, סבבה? כן. כמה זה 1% של 125? 1% של 125? כן. 1% של 125 זה 1.25. נכון. זו שאלה אבל מאוד קלה. אוקיי. במתמטיקה היה לי קשה להתקיל אותך, אני אתראה את האמת, כי זה חישובים, ואתה בטח יודע טוב לחשב דברים בראש, ולחלק, ודברים כאלה, או אחוזים, כאילו תכף זה דברים שהם באמת כאילו שימושיים היום, לדעת לחשב אחוזים של כל מיני דברים וזה. יש לי חבר שהוא רוצה שאני אתן לו שאוט-אוט, הוא אחד האנשים שהכי עוקצים בארץ, כל המסעדות שהוא נכנס בהם לא משלם. איך? הבן אדם עוקץ, יש לו את השיטות שלו. בקטע פלילי מסריח, או איך הוא עושה? לא, הוא אחלה גבר. אני לא אגיד את השם שלו ככה מפרטיות, אבל הוא שמח שעכשיו הזכרתי את שמו, אני בטוח. כך שאלה, רגע. איך אתה בכדורגל? כי אתה רואה פה לייב של כדורגל. וואלה,
סבבה, אין לי ידע כללי, אבל גם כזה טוב. אני פחות רואה... את מי אתה אוהד נגיד? את הפועל תל אביב. יש לי מנוי מגיל 4. אוקיי, אז אני אשאל אותך שאלות על הפועל תל אביב. הקבוצה שאתה אוהד. כן, למרות ש... אוקיי, נו... איזה מספר היה שמעון גרשון במדע פועל תל אביב? וואו. אתה מבין, אחי, אני לא אוהד הפועל, אני לא אמור לדעת, ואתה לא. אבא שלי יכעס עליי שאני לא יודע את הדברים האלה. המספר 5 האגדי, אחי, של הפועל תל אביב, אוקיי. בשנת 2002, כשהפועל תל אביב שיחקו בגביע וופא. גביע וופא, כן. מי היה השוער שלהם אז? שביט אלימלך מלכנו, אחי, איך אתה לא מכיר? אתה אוהד הפועל? כן, זה עצוב. על איזה שחקן כדורגל מכבי תל אביב היו שרים, מחבל אני שונא את הפועל. שיר ישן, זה לא מהתקופה. אתה מחבל אני שונא את הפועל. לא יודע. אחי, סלים תואם, הכפרה עליך. הערבים הכי הרבה כללות בכדורגל הישראלי. זה עצוב, אין לי ידע כללי כזה טוב בזה. טוב, בוא נעבור נושא. איך אתה באזרחות? באזרחות? תשמע, סיימתי את הבגרות עם 95, אבל אני עבר קצת זמן. מה זה מדינה סקנדינבית נגיד? לא היה את זה בבגרות. מדינות של דנמרק, פינלנד, שוודיה, איפה שיש משטר סוציאל דמוקרטי. אוקיי, מה המטבע של רוסיה? דברים קלים. מטבע של רוסיה? הוא ירד עכשיו בתקופה של הסנקציות. רובל, לא? רובל, בטח קראת את זה בגוגל אח שלי, אין מצב שאתה אומר רובל. ככה אני מכיר את זה, באמת. צ'אט מי פה אומר רובל. אמא שלך, אחי, מה אתה כתבה בגוגל, אחי, 100%. לא, נשמע לך, ככה אני מכיר. אף בן אדם שם, אין דבר כזה רובל, אף אחד לא אומר רובל, אחי. אין דבר כזה. ככה אני מכיר. אתה יודע מה המטבע של מקסיקו? זה אין לי שמת, זה אני אומר, אני כן, אין לי שמת. פזוס. על בסדר, אחי. לא נורא. עוד פעם אני אומר, זה לא שאני מזלזל חלילה בהשכלה שלך, את האמת אני עוקב אחרי הערוץ שלך כבר כמה שנים, וזה 5-6 שנים אני סאב שלך, אבל גם לי יש השכלה. הלאה, כן, כל הכבוד לך, אחי, לעשות 5 שעות מתמטיקה ואפליקציות וזה. טוב, יאללה, אחי, אני אמשיך בלייב, היה לי כיף לדבר איתך. יאללה, מלך. קיצר צ'אט, בוא נתעלם מזה שנתבלבלתי בין כוכבי לבין אייזנקוט, ובתכלס מה זה משנה, גם ככה הרמטכ"לים שלנו לא עושים כלום. הערבים חוגגים ואנחנו לא קורה כלום. קיצר צ'אט, אבל אנחנו העברנו את הזמן, אוטוטו יש פה פלדמן. רגע, אני כבר שם כותרת חדשה. וואי. אבל איך הוא לא יודע דברים על הפועל תל אביב? טוב, טוב נראה. רגע. eChampions ליג, רועי פלדמן נגד טקס. ישראל נגד אנגליה. לא חכם במיוחד. אמא לב ואבא לב. צ'אט זה עכשיו, זה הרגעים. חבר'ה, תעשו לייק, תקראו לחברים שלכם, שלחו אנרגיות בצ'אט, זה המשחק שחיכינו לו. זה בריטניה, הוא גר באנגליה. אנשים לא יודעים מה ההבדל בין בריטניה לאנגליה. הוא אנגלי, הוא לא... כל בריטי הוא אנגלי. כל אנגלי הוא בריטי, אבל לא כל בריטי הוא אנגלי. בריטניה זה ווילס, בריטניה זה סקוטלנד. בריטניה לדעתי זה גם אירלנד. אבל הוא ספציפי גר באנגליה, אז אני כותב אנגליה, מה זה משנה בריטניה?
they'll be down there as well. Just to give you a scope of the players that will be in the losers bracket. He needs to go home tonight. Would you watch the footage back, or would you just try and forget about it? I would watch it back. I'll be honest. You've got time now, potentially. You will know who he's going to be playing towards the end of the day. So. תודה ל-333, רון, אני חושב שאתה בן אדם הכי אינטליגנטי ביותר אל תגזים, אחי. תודה רבה, איתי. מה היה התואר האירופאי הראשון של ליברפול? אני חושב שליגת אלופות, אחי. וזה היה בשנת 77, אם אני לא טועה. בוא נראה. לא. 77 בליברפול, אני חושב. שנייה, בוא נראה. שנת 77. תודה על התרומה, ניר 8722. איפה זה? יורופ? 60, כן, עונת 77, זה היה הגמר, צדקתי, אבל... ואופה, 72 את האמת זה היה, אז כן, אז זה היה באופה, אני לא זכר את זה, אני זוכר שליגת אלופות זה ב-77, אז אופה היה ב-72. I can't beat anybody, but then when it matters, you know, when you have to concentrate and to sweat like it's like a game, you know, I concentrated and then I play good, and now I'm in top 6. I think it's top 6 now. So 4, you're top 8, there's 4. Yeah, but it's winner bracket. Yeah, so. בוא נראה, הם עשו לי עוקב, בואו 15 חבר'ה פה עשו לי עוקב, תודה רבה לגיא קים באינסטגרם, לאופק שלומי, לעידן סימקו, לדניאל טל, לקובי זרה, ליונתן גרמה, לרן דוידוב, לנויה כהן, לאיתי זלמונוביץ', ליואב ברגד, לאיתי, לדניאל מסיקה, לעדי מאירוב, למייקל, ללייב דבורה ולמישהו עם שם בדוי. זה האינסטגרם צ'אט מי שרוצה לעקוב. רונן אמל. It wasn't fun to play with the formation. I didn't like it, but somehow my coach also told me stay calm, get some possession. מהו הטיעון הקסם קוסמולוגי? אני יודע מה זה הטיעון הקוסמולוגי, אבל לא מה זה הקסם קוסמולוגי. טוב, חלס, צ'אט, מה זה קשור? פלדמן עכשיו, חלס. So hopefully you'll be getting your hands on that May 27th. You will be back here in Stockholm. Congratulations. Thank you for talking to us. Let's get across. חלס, זה לא לייב של ידע כללי, חלס. Thank you so much, Kyle. I am right next to this beautiful trophy that I will not be taking home. I'm very jealous. בואו 25 שתעשו לי עכשיו לעוקב. וזה גלייז רידן, אדם גרינברג, טל אהרונוב, אילי דהן, שמוליק. ניר ויימן, שר בר, נדב סמואל, יאיר, ירמי, רותם, מעיני, כפר עליכם עודים, תכתבו מה האינסטגרם שלי. אורי, קנפי, נדב, יונתן, אנדריג', משהו כזה, תומר קנזה, אסף איטייקוב, עמית מלניק, עמית בן דוד, עידו בן גלס, אלעד ברמן, אבטמו, אביב עוזר, פיינס, אומייגאד, אני מת, תראו מי עשה לי עוקב. What the fuck, אחי. היא מלא כמה עוקבים, אני מת. דורון אפרמוב, אור, מדי, רן מגן, איתי כהן, ירין אילוז, מאור בוטרלי, כיפת אתגר, עמית אסולין, איב חכם, איבה חכם, משהו כזה, אושר אסרף, קובי זרד, קובי זרד לא עשה לי כבר עוקב, אפיק וקנין, דני אהרונוב, דולף שפיקה, אופיר טייב, ובונה זה לא נגמר, יונתן, אייל כהן, לבה בסקין, אלמוג, מאור זרי, עידו, אלירן, ליאל טובול, יאיר, אורי פרל, יאיר מור, אבל אני כבר לא יכול, נודר. אורי, וואי, אני כל שניה מאשר עוקבים מהאינסטגרם. ירום, עומר בן חמו, אלמוג, פוטבול מיילוב 10, יאריק, רותם ססון, איתן דגה, גיא קינן, שוהם מויאל, ליאם סיטון, עם צוצלי, סתם. אומייגאד, זה לא נגמר. משום מה אני גם לא עולה עוקבים בזה, אבל. איפה אני? אנלוקו, מלוקו, איתי קצב, היה לי כבר היה איתי קצב.
נשבע אם אתם עושים לי unfollow follow אני חוסם אתכם. כבר חסמתי בעבר אנשים כאלה. הופה, נום פלדמן. בוא'נה, אני מאשר בלי סוף, זה לא נגמר. טוב, חלס, אני לא יכול יותר לאשר. וואלה. צ'אט, הנה זה בא. פנאטיק טקסט נגד פלדמן, אני רוצה לעלות על זה גם סטורי. I've got nothing to lose. This is my opportunity to go through to the finals, to cause an upset. He's coming in as the underdog, so hopefully we'll get a great matchup and we'll get someone that isn't scared to play tough. אני נראה מצלמה נהיית מלוכלכת. חבר'ה, פלדמן נגד טקסט. טופ 8 בווינר ברקט, משחק של החיים עכשיו. טקסט בין הטובים בעולם, אם לא הכי טוב בעולם, פוגש את רועי פלדמן במשחק של הכל או כלום. עכשיו בלייב תיכנסו. צריכים את העידוד שלכם. אימאלה. הנה פלדמן! פלדמן! הנה הלוזר המסריח, החסר כריזמה. One name already booked for May the 27th. One more about to be. Who will it be? Fnatic Tex or Nom Feldman? Pink. על מעלים את הסטורי הזה. חבר'ה, זה המשחק שחיכינו לו, נודר נדרות. תכלס, אחרי המשחק הזה אפשר לסגור את הלייב, תכלס. למי אכפת מהגויים האחרים? אימאלה, אחי, אימאלה. צ'אט, אתם... אני מתרגש, אני אומר לכם, אתם גם? להוריד את הצ'אט, אתם רוצים שאני אוריד את הפייסקאם במשחק? לא, אני פשוט אקטין את זה קצת, שאני לא אפריע. הידיים שלי רועדות, נשבע. אומרים שתרמו לך? לא תרמו לי. אגב, ליאורי קורן ורועי שכטר, תודה רבה לכם על הסאבים, ברוך הבא. חבר'ה, אם יש מישהו שעדיין לא עשה סאב, אתם מוזמנים להירשם. חשוב. ולעשות גם לייק, אנחנו כבר ב-5,000, זה מטורף. אם נשבור את השיא של אתמול זה בכלל יהיה פסיכי. מתחילים ממש אותו את המשחק עם מלא ואבאלה. אפס סיטי. Unlucky. בסדר, זה היה ידוע שהם יקפקפו את ווטפורד, אבל which player has scored the most penalties in the UEFA? בטח רונלדו, מלך הפנדלים. אמרים את הקלף. תביאו טיימאוט לאופק עוז כהן בבקשה, חבר'ה. מספים, באמת, למה אתם מודים? אם אתם לא עושים את מה שאתם צריכים לעשות, אני לא מבין את זה. מה זה which foot icon is the most UEFA Champions League final? פאולו מלדיני. ברור שמלדיני. קליל. אימא, איזה משחק. 15 שניות, חבר'ה.
יאללה! הצ'אמפיונס! יאללה פלדמן. Come and collected. תעיף את שתי הפנאטיקים מהטורניר. תעיף את הפנאטיקים. מי אלה פנאטיק? יאללה פלדמן, יאללה פלדמן. ברנדון סמיץ עם ג'יים גרייפסון. I've got the pleasure of stealing you for the weekend for 2 days of FIFA eSports commentary. Gravison, what a game we got here. Of course, as we know, Rועי פלדמן, the only Israeli. וואי, איזה כבוד לנום. רוסט ביף, עידן, תודה רבה לכם על הסאבים, ברוך הבא, מקווה שתהנו כאן חבר'ה. מעריך אתכם. אמא, עלינו 200 סאבים בלייב הזה, אתם מטורפים, תקשיבו. תודה רבה לכם, וואו. אני בשוק. He thinks he's able to win this match, so I don't know what to expect. I think it's gonna be Feldman, take my energy. A match about control. The player who controls the ball more and the player who controls their opponent more is gonna win. So איתי, בוא נראה. איתי אמר שעושה סופר צ'אט לפני 10 דקות. אני לא רואה, את האמת, אני רואה פה ניר, אני רואה פה איתי, אני רואה פה מישהו בשם גדי, הוא נשמע פשוט חרשן, לא חכם במיוחד. אני לא רואה, הנה ניתי לפני 22 דקות, סתם כי אתה ממש מלך ועבר המלך הסוואטים. תודה רבה לך ניתי על התרומה, לא ראיתי, המלך. The mental side of FIFA is one of the most important things. It is important as the actual play. וואלה נכון, צודק. מי הנגר שחתך את פלדמן בשיער אבל? איזה בגד חייתי יש לאדידס עם נום עכשיו, וואו, תראו זה יפה. איזה איכות. יש להם גם בגדים של אדידס, איזה חזק נשמע. אימא לנום. איזה חתיך אתה פלדמן, אני לבש שתצטרך כמו שאתה חתיך. יאללה. שזה מתחיל! תראו אותך, אתה לא מתבייש לפאק! רק על זה אתה צריך להפסיד. אמרתי לכם שאנגליה, אתם כותבים לי בריטניה, הנה גם לא יש דגל אנגליה בזה. The knowledge of FIFA to be at the top 8, and I think we're going to see a good match. And obviously the NOM club is one of the best clubs in FIFA right now. They're like an army here because they're like 8 people or something like that with the camera, coaches and everything. They take FIFA seriously. התספורת יפה. אני חייב להסתפר גם עם מחשימי. Whoever wins this will join Predator FIFA of Werder Bremen as the second name in the 2022 eChampions League Grand Final. Yes, Tex might have been a winner of the Invitational Tournament back in 2020. יודעים איזה פרסום מטורף זה לליג'נד של לנובו? זה מטורף לזה שלהם, מטורף הפרסום הזה. חשיפה מטורפת. הנה מתחיל. עכשיו פלדמן, take my energy, אח. פלדמן בלבן חבר'ה. נגד טקס. טקס מתחיל את המשחק, נותן לווקר. ווקר למארז. פלדמן שם את רוברטסון כמגן שמאלי מליברפול. מעניין. ווקר ופלדמן לוקח קימפמבה, מאנה, חולית. פסים מאוד מהירים של פלדמן. מארז עם הכדור, נותן לווקר. פעם ראשונה שפלדמן עם הכדור, צריך להנחיל את השליטה שלו. נראה שהסגנון די דומה. במשחק של טקסט ראינו איך הוא שולט הרבה במשחק, אבל עכשיו טעות של פלדמן והכדור הולך לטקסט, אבל גליץ' ממש טוב שם של פלדמן, אבל עדיין הכדור בשליטה של טקסט. רונלדיניו ותיקול של רוברטסון, אבל עדיין הכדור בשליטה של טקס. פלא, זה מאוד מסוכן, זה מאוד מסוכן. פלדמן תעמוד חזק. פלא עדיין, אבל פלדמן עומד טוב. סנצ'ס, רונלדו, פלא, מארז, לווקר, רוברטסון, אימפמבה, קיניוס, ווקר. איזה יופי, התקפה טובה שם של פלדמן, מצד לצד, אנדרו רוברטסון, נותן פה לחולית,
סנצ'ס. סנצ'ס למארז, כמעט והכדור הזה מוצא שם את פלא. חולית נראה כמו טנק. R9 של פלדמן מנסה לעשות לחץ, אבל בינתיים משחק שקול. 13 דקות ראשונות, משחק שקול. נראה סגנון זה לשתי השחקנים, מנטרלים זה את זה. נזכיר לכם שפלדמן כבר ניצח את דיוגו, הפרו השני של פנאטיק, ואם פלדמן מנצח פה, הוא באמת מבליט את עצמו כאחד הפייבוריטים לזכות את הטורניר, והוא כבר יצא שהוא מעיף שתי פרואים של פנאטיק. at text formation, but from the looks of it, I think it's the camera settings. Yeah, well, it was a bit of a deja vu, this one, for Tex Gravison, because in 2019, in this exact match, we played against Dr. Nightwatch, a good friend of ours who helps us out a lot here on the broadcast behind the scenes, alongside playing. תעיפו טיימאוטים למי שצריך, צ'אט. לגיא אף למשל, לאייס פלור, תעיפו להם טיימאוטים בבקשה. Back in 2019, from getting to the eChampions League Grand Final. I think that's why there is an added 20 or 30% in the motivation for Tex this time round, that he wants to get to the top 8, he wants to get to that last step of being an eChampions League Grand Final. רונלדיניו! He stings the hands of Edwin van der Sar. מזל, פלדמן עומד ולא סופג את השער הראשון, התקפה מצד השני של פלדמן, נותן את הכדור הזה לסדיו מאנה, למאנה יש ספייס לרוץ, פלדמן עוצר, עדיין מאנה נותן שם לחולית, חולית מצליח לשלוט בכדור, מה חולית יעשה? איי! נו, חולית הוא כמעט הקיצה שם. התקפה בינתיים, ההתקפה הכי מסוכנת שחט לפלדמן. מה שם התקף לב. יאללה פלדמן, יאללה פלדמן. Dr. Nightwatch did to beat Tex, he didn't respect him enough. קימפמבה, ווקר, 20 דקות ראשונות, פלדמן נראה יותר טוב מטקס, פייבוריט של הטורניר, מאנה, סנצ'ס, חולית, המסוכן, נותן שם את הכדור הזה לריאד מארז, מארז עם כדור מטורף למאנה, האם יפו דאבל פסלו? יואו, איזה מהלך, איזה מהלך. שוב הכדור בשליטה של טקס האנגלי. מזכיר לכם חבר'ה, טופ 8 של הווינר ברקט, טקס, הפרו בין הגדולים בעולם, מייצג את האנגלים ואת פנאטיק הארגון השוודי. יש לנו פה את רועי פלדמן מנום, מייצג את ישראל ואת הארגון הישראלי נום. ווקר, כדור לסנצ'ס, כדור עכשיו בשליטה של רוברטסון, רות חולית ממש מבליט את הדומיננטיות שלו במרכז שדה של פלדמן, כל הכדורים עוברים דרך העמוד חשמל הזה, פלא בינתיים עושה שם לריאד מארז, והכדור אצל ווקר, סנצ'ס, מארז, פלא, כמעט ומצליח להביא שם את הכדור בחזרה למארז, אבל שוב ההתקפה היא של טקס. I like what I'm seeing from Roy Feldman, like calm build-up, you know, passing the ball between the full-backs and the center-backs. מארז, יורנטה לרונלדו, זה מצב מסוכן, קדימה פלדמן להגן, לסגור שם, אוי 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 אוי, מזל, התקף לב נמנע, פלדמן יוצא קדימה, חולית, רוברטסון. לסגור, עוד התקפה מסוכנת, אימאלה, לא, איזה מזל, לא הגיע לו, באמת שלא הגיע לו. אם היה פה גול עכשיו של טקס, זה היה 1-0, אבל באמת מרגיש לי שלא הגיע לו. מזל שהשוער של פלדמן הצליח לקחת את זה. נמנע פה התקף לב, כי זה באמת הגיע משום מקום, הוא פשוט עמד שם לבד ברחבה, אין לי מושג איך המצב הזה הגיע, אבל זה מאוד מסוכן ואני מקווה שפלדמן לא ישלם על זה, באמת אני מאוד מקווה. איזה הצלה חשובה שם. קנסלו ממשיך את ההתקפה, נותן את הכדור הזה ליורנטה לסנצ'ס, סנצ'ס לפלא, עוד התקף לב, פלדמן חייב לעמוד איתן, לא לתת לו לעבור, ריאד מארז. אוי אוי אוי, פלא, פלדמן לעמוד חזק, פלדמן עושה הגנה, אסור לו לתת לאנגלי לפרוץ, ורות חולית, מראה שהוא גם עושה הגנה, גם התקפה, גם את הקישור, רות חולית בכל המגרש חבר'ה. שחקן חשוב, אחד השחקנים הכי טובים בפיפא, בהרבה מאוד שנים.
רוברטסון, ופלדמן יוצא להתקפה מחדש, לאט לאט, פס אחרי פס, צור את הסיטואציות. יש פה באמת לחץ גבוה של כמה שחקנים של טקס, כל פעם שפלדמן מניע את הכדור, לא נותן לפלדמן לצק את המשחק שלו, והנה פלדמן מעביר מחצי ראשון של המגרש לחצי השני של המגרש. פלא צד לצד, פלא, פלדמן עם כדור טוב לרונלדו, אין פה אופסייד, לא, למה הוא לא בעט? יואו, איזה קרוב זה היה, איזה קרוב זה היה. איזה קרוב זה היה, אחי. טוב, כל הכבוד, משחק טוב, משחק טוב. למה הוא מסר, למה הוא לא בעט? רגע, היה שם יד? מה פתאום? I don't think Feldman is comfortable because the second man press of Tex is really high in his opponent's half. נסי מדבר איתו, מביא לו שם מידע. You get uncomfortable in that situation when you're building up from the back, but I think פלדמן לדעתי, צ'אט, תכתבו מה אתם חושבים, לדעתי פלדמן, המחצית הראשונה שייכת לו. שייכת לו. פלדמן ישחק יותר טוב. בוא נראה איך יהיה המחצית השנייה. אני מאוד מקווה שלא יישבר לו הלב, שלא יהיה פה מצב שפלדמן אפילו משחק טוב יותר במחצית השנייה, ועדיין טקס יהיה זה שבסוף ינצח. כי זה פיפא, ואנחנו יודעים איך פיפא יכול לשבור את הלב של כולם. מענה, מוציא. דור בחוץ. אנחנו כמעט פה ב5,000 צופים, כפר עליכם, מי שעדיין לא השאיר בלייק, תעשו לייק שהלייב הזה יקודם, ובאמת יהיה פה עוד צופים, ואם אתם עדיין לא מנויים לערוץ, אתם מוזמנים להיות מנויים וגם להגיב פה בצ'אט ולהיות חלק מהשיחה כאן. דורנטה, אנסלו, עדיין אף אחד לא הצליח לשים גול השני. מרז לרונלדיניו, כדור עכשיו אצל מרז, הגנה של פלדמן, עדיין התקפה של טקס. עכשיו חולית עושה הגנה, רונלדיניו מקבל פה ספייס וזה מסוכן, הוא מתחיל לרקוד, זה מסוכן, זה מסוכן, מה יעשה פלדמן? כל כך קשה לו לחטוף לרונלדיניו, עדיין טקס עם רונלדיניו, סוף סוף מרקינוס לוקח את הכדור ומונע את הכדור מלהגיע ל-R9 של טקס, ועכשיו התקפה מתפרצת מהצד הישראלי, רוברטסון. נותן את הכדור הזה לקימפמבה, הרבה מאוד לחץ על ריאד מרז, ותיקול טוב שם של טקס, מעביר אותו להתקפה בצד השני, טעות של פלדמן. דורנטה לרונלדו, דקה 60, עדיין אין פה אף אחד שהבקיע גול, זה ממש סמוד. אני אומר מרז, אני יודע שישראלים אומרים מחרז, אני רגיל כבר. אני לא יכול להגיד מחרז, זה גם שובר את הלשון, מחרז! קודם להגיד מחרז! זה שובר את הלשון, אחי, מרז זה יותר כיף להגיד. כ-60, אני אגיד לכם תכלס, טקס נראה מאוד מסוכן, אני עדיין לא ראיתי סופר מהלך מסוכן של פלדמן במחצית השנייה. טקס נראה טוב במחצית הזאת, ופלדמן חוטף, עכשיו יכול לצאת קדימה. מענה עם הכדור, נותן את זה לחולית, חולית עכשיו נותן את זה לסנצ'ס, פלא מצליח להעביר לרונלדו, איזה כדור למאנה, שם מאנה, האם זה הרגע של פלדמן? כדור ל-R9, כדור לפלא, כדור למרז, מאנה, כן, לא, מאמין לך, איך? איך? איך זה אמור להיות גול? R9, פליז. איך שטק זה לא נכנס? אוי, יצאת, נשמע שאני מקבל התקף לב. כואב לי בצד. נשמע לי לקבל התקף לב בלייב. אוי אוי אחי, איך פלדמן לא מוביל 1-0 לפחות, איך? יאללה פלדי, יאללה פלדי. make us proud. אזכיר לכם חבר'ה, זה 2 משחקים, זה המשחק הראשון, דקה 70, אחרי זה אנחנו עוברים לעוד משחק, אנחנו צריכים פה ניצחון של פלדמן. זה מטורף. טורניר הכי גדול בשנתיים האחרונות של הפיפא, ליגת אלופות. מענה,
נותן לחולית. פלא, בבקשה, בבקשה, מגיע לו. Obviously, Tex is going to expect the extra pass next time you're inside the box. But I think he's playing a really good game of FIFA right now, Feldman. A chance for a bit of revenge in this one, actually, as well for... ווקר, מרקיניוס, המשחק הזה גם אם ייגמר בתיקו הוא חתום על רועי פלדמן. פלדמן רוצה גם לעשות פה את העצירה, לעצור את המשחק, לשנות אולי איזשהו משהו, אולי הוא מרגיש לו בנוח. פלדמן, קימפמבה, חולית. עוד התקפה של פלדמן, ואנחנו יודעים כמה הוא מסוכן, האדריכל הישראלי מחולון. מאנה, נותן פה לפלא, הוא מחזיר אחורה משום מה. הוא היה כל כך פנוי, אני לא יודע מה אנחנו רואים פה, פלא שוב עם הכדור. מנסה לתת שם ל-R9, אני לא מבין. אני לא חושב שהוא צריך למסור כזה אחורה. טקס בהתקפה מהצד השני, רונלדיניו שלו כל כך מסוכן, כבר ראינו את זה במשחק הקודם של טקס, שהוא ניצח את מאסטרו 7-1 אגרגט. רונלדו עדיין עם הכדור, ומרקיניוס שם כדי לתקל, יוצאים קדימה, סנצ'ס, חולית. יש זמן לפלדמן לנעוץ את הכדור הראשון, מגיע לו לשים פה גול, מגיע לו, אבל עכשיו בינתיים טעות קשה, טקסט יכול לנצל את זה, הכדור אצל סנצ'ס, סנצ'ס נותן את זה לפלא, פלא העביר את זה בסוף ליורנטה, הכדור אצל מרז. אוי אוי אוי, פלא, התקפה חזקה פה של טקסט, מנסה לנער שם את פלדמן, אבל בסופו של דבר פלדמן עומד איתן, קשה מאוד לטקסט לשבור את ההגנה של רועי פלדמן, ויוצאים קדימה. חבר'ה, לשתף, תעשו לייק, שלחו אנרגיות לפלדמן. פיניוס, מאנה, רוברטסון. עם פמבה. אבל אני חושב שהוא הולך ללכת על התקפה האחרונה, שהיא גם תיגמר בהתקפה האחרונה. הוא לא רוצה לעשות פה טעות ואז לראות את התקפה מהצד השני. יש פה דקה, הנה, עכשיו זה הזמן לפעול, לא יהיה יותר זמן. פלדמן הולך על ההתקפה, נותן את זה למאנה, השאלה אם הוא הצליח לכדור עכשיו אצל R9, לא, לא, ונגמר. 0-0 משחק ראשון. אנחנו הולכים להכרעה במשחק השני, אבל שוב, אני חייב להגיד, חבר'ה, פלדמן היה יותר טוב. אני לא יודע אם להגיד בפער, כי שוב, בסופו של דבר נגמר 0-0, אבל פלדמן הניע יותר, ניהל את המשחק, הגיע למצבים מטורפים של אימאלה, היה שם גם מצב בחאווה לדעתי, כן, בהרמה של טקסט לנגיחה ברחבת החמש, ואיכשהו השוער של פלדמן לקח את זה. גם הוא בא בכפכפים משום מה, אני יכול להסביר, לא, פלדמן לא בכפכפים שם. טוב, משחק שני אמור להתחיל עוד כמה דקות, עוד 3 דקות, בינתיים אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט. למה הוא לא בועט? וואלה, אני אגיד לכם, היה שם גם את המצב הזה, שפלא של פלדמן היה כאילו ברחבה, והוא מסר ממש אחורה, אני גם לא מבין למה זה קרה, אולי טיפה לחץ, מרגיש לי שפלדמן היה צריך להוביל פה לפחות 1-0. Who is the player with the most minutes played in UEFA Champions League history? זה לא פטר צ'ך בוודאות, זה גם לא שמייקל, זה לדעתי קסיאס. לדעתי קסיאס. רגע, אבל זה 92. לא, זה לא יכול להיות קסיאס, כי לא קלף 92. אז זה כנראה כאילו ונדר סאר או פיטר שמייקל. שמייקל? שיחק? Who is the player with the most? יש לו זה? אז כן, זה קסיאס אמור לו, זה גם הקלף של קסיאס, כי אני לא מבין איך שמייקל ולוונדר סאר יש יותר דקות ממנו. חבר'ה, תתכוננו, המשחק השני מתחיל עוד 1:55. מי שעדיין לא עשה לייק, תעשו לייק, חבר'ה, אנחנו אולי נגיע ל6,000 לייקים, שזה ארגזים. טקסט נותן לחץ אבל לא מנצל התקפות, הוא כאילו מסתבך ולא יודע להשתמש בהתקפות שלו. אף פעם לא התעניינתי ככה בפיפא. אחי, זה משחק מעניין גם אם אתה אוהב כדורגל. מן הסתם גם השלבים האלה של
תגידו, אבל אורגינל, ונדרסר אייקון, פריים אייקון מול קסיאס פריים אייקון. הקלף של ונדרסר לוקח, לא? למרות שלדעתי קסיאס הביא, כאילו, באמת קריירה יותר טובה מוונדרסר, עם כל הכבוד לוונדרסר. יותר גבוה פשוט. הקלף של ונדרסר יותר טוב, אבל קסיאס מטורף. זהו, בגלל שהוא נמוך, אבל גם במציאות הוא היה נמוך, ופשוט היה לו איזה ניטור מטורף. אבל זה לא מוזר לעשות את ונדרסר יותר טוב מקסיאס בפיפא, אפילו שהוא יותר גבוה, בסדר. זה עדיין קסיאס, כאילו. בשבילי קסיאס טופ שוערים בכל הזמנים, כאילו. אקס לחוץ אחוש שרמוטה, כן, הוא נראה די בהלם. הוא גם, אתם יודעים אבל מה הקטע? זה משותף לכל השחקני פיפא. אם אתם שמים לב, גם פלדמן מדבר על פחד ועל לחץ ועל הצד המנטלי. זה, אני חושב שעלה כתבה בקשת 12 על זה שפלדמן אומר שהוא בלחץ והוא בשיחות עם פסיכולוג בשביל זה, וזה מה שעוזר לו. ויש פסיכולוג אי-ספורט, זה דבר מוכר בכל הענפים, אבל מרגיש לי שבפיפא הם מתים מפחד, כאילו. הרי בכל משחק תחרותי שאתה מגיע באמת לבמות, אם זה ולורנט, אם זה כל משחק שיש, אתה בלחץ, אבל האלה בפיפא מרגישים לי ממש בלחץ, בחרבנים מלחץ, כאילו. יואו, איך וואשצ'ר עצר את זה? מה הוא אמר משהו? מה הוא אמר? שמע משהו? הוא נראה בלחץ שעובד למות טקס. אני אמרתי את זה בעבר ואני אגיד את זה שוב. לדעתי להיות שחקן פיפא יותר מלחיץ מלהיות שחקן כדורגל, ואני אסביר את עצמי. אתה יכול להתרגש בתור שחקן כדורגל, ואני שיחקתי כדורגל בעבר, כן? 5 דקות ראשונות תזרק עם לחץ, וכל שחקן כדורגל שיש פה בצ'אט שעלה ושיחק כאילו כדורגל יכול להיות בלחץ, אחרי 10 דקות אתה כבר צחק בלי לחץ. אבל כשאתה שחקן פרו-פלייר אתה יכול לשחק 90 דקות בלחץ, כאילו אתה יכול להיות בלחץ תמיד, ואתה מזיע בידיים ואתה בזה, זה הרבה יותר אינטנסיבי מרגיש לי. באמת שאי-ספורט זה אחד הענפי ספורט הכי אינטנסיביים בעולם, אני מסכים, מי שכתב את זה פה. גם שאתה רואה את האנשים מול העיניים שלך ואתה עם הקבוצה ואתה זה, הלחץ עובר, הוא מתפוגג לאט לאט בזמן המשחק. Loads of question marks on it because you saw the MasterCard moment of the game. That was Rועי Feldman that created that chance. That was in tech. אני גם שחקתי כדורגל, אמנם לא בדברים מטורפים, כן, אבל בתור ילד, נפש של ילד, אני הייתי בא משחק, היה לנו ליגה של שכונות נגיד, כן, הייתי לחוץ נגיד כמה דקות וזהו, סבבה כבר, אחרי 3 דקות, 5 דקות. שחקתי CS תחרותי, הייתי נלחץ כאילו ברגעים ספציפיים, גם בזמן המשחק, מן הסתם אתה עובד על הראש שלך ואתה משתפר, מתפתח, קיצר בוא נשים את זה בצד. משחק שלי חבר'ה, פלדמן נגד טקס, 0-0 משחק ראשון. פלדמן בצבא, לא? לא. מישהו כתב איזה פתור זקן, אכלתי תסביר שנייה. ואלה, מנה, קימפמבה, מזכיר לכם חבר'ה, רועי פלדמן במדים הלבנים, 0-0 משחק ראשון. פלדמן שיחק לדעתי, ולדעת הרבה מאוד אנשים בצ'אט יותר טוב מטקס, מפנאטיק. אבל עכשיו זה המשחק שיקבע הכל, האם פלדמן הולך להמשיך ל4 הכי טובים בווינר ברקט. תודה רבה לתרומה דניאל. הוא כן בצבא, סבבה. טייצ'י עוזר למצבי לחץ, לא ידעתי. ספורטאים יש להם מאמני טייצ'י. בצבא, בצבא, טעות שלי. כי פשוט ראיתי את השיער שלו ואת זה, כי זה רגע פלדמן, מצידי שבע חמאס עכשיו, צ'אט, רגע, ריכוז. מרז. עצירה טובה. מרים שם למאנה. Offside. And if you saw Tex defended that play, he was just defending the pass because Feldman passed the ball every single time to the other striker. So this time he white time finessed it, but if he green timed it, it would have been a goal. So I think
Feldman is doing the right stuff at the moment. I think he changed it up a bit. יש פה אנשים בצ'אט שרואים את המשחק שלהם ואומרים לעצמם וואלה אני יותר טוב בפיפא? מעניין אותי. וואו דפק, מה זה הפס הזה של סנצ'ס? איבוד כדור קריטי, כדור עכשיו ישר עובר לריאד מארז שמרים שמה לפלה, פלה יחסית נמוך וזה לא בעיה למרקילוס וקימפמבה בהגנה. אומייגד, איזה טעות של פלדמן! רונלדיניו, אבל רוברטסון מליברפול, מלכנו אנדרו רוברטסון, רק שחקן ליברפול יכל לעצור את זה שם. ליברפול מלכנו בצ'אט. התקף לב נמנע כאן על ידי אנדרו רוברטסון, אני רק שם את זה לשולחן. כפרה ליברפול. יאללה ליברפול! מענה לרוברטסון. קימפמבה. מארז. פלה. בינתיים טקס מנהל את המשחק, הגיע שם לכמה מצבים. מטעויות של פלדמן. פלדמן צריך להיות מרוכז, שימו לב בפייסקאם, איך שניהם מרוכזים. אוזניות יפות יש לפלדמן, מה זה בכלל? זה לא סטיל סיריוס, נכון? טוב יאללה, אומייגד, אם לא... לא מגיע לו, פלדמן. לא מגיע לך, יוני. זה 25, אוזניות יפות. 1-0 לטקס, אבל זה לא נגמר, רק דקה 20, יש לנו פה עוד 70 דקות של כדורגל. תחזיקו אצבעות לפלדמן, זה לא נגמר חבר'ה. יאללה פלדמן. לא מגיע לפלדמן לעוף. משום מה, טקס פתח את המשחק הזה יותר טוב מפלדמן, ועכשיו כדור מטורף שם לרונלדיניו, וזה מסוכן, אנחנו יודעים מה רונלדיניו יכול לעשות באגף הזה. כדור עכשיו לסנצ'ס, שנותן את זה ליורנטה, סנצ'ס שוב לפלה, וזה מסוכן, פלה מקבל פה את הספייס. זה לרונלדיניו. עדיין רונלדיניו. רוברטסון מלכנו לוקח לו את הכדור ואנחנו יוצאים להתקפה. תודה שרון על $3. אני צופה לך המון שנים ונהנה ממש מכל התוכן שאתה עושה, והחלטתי לשים לך חבר מועדון, אבל משום מה קיבלתי בען ואין לי את האפשרות להצטרף, מה אפשר לעשות? אני צריך להוריד לך את הבן, אחי, אני מושג למה קיבלת, אני מאמין שגם אתה לא יודע, אבל תודה רבה על $3 אחי, ואחרי הלייב אני אנסה להוריד לך. ווקר נותן שוב לרונלדיניו, הכל עובר דרך רונלדיניו, מן הסתם שיש את רונלדיניו בצד אחד ומארז בשני, אתה תעדיף שהדברים ילכו דרך רונלדיניו. עדיין רונלדיניו, סנצ'ס, ווקר, יורנטה, יד מארז, תן את זה למרקיניוס, ופלדמן יכול עכשיו לצאת קדימה. אנחנו לא אוהבים לראות שהמשחק בשליטה של האנגלי. הוא מניע את המשחק, מן הסתם הוא גם עכשיו יכול להרשות לעצמו כי הוא מוביל 1-0, וטקסט שהוא מרגיש נוח הוא מאוד מסוכן. אולי, מאנה, קבל שוב מאנה, מאנה מרים עכשיו לארניין, לא! וקנסלו לוקח את הכדור ומחלץ אותו לכיוון מארז. Absolutely right. If Tech starts to get into that groove, Gravison, it's going to be so difficult to try and stop him. You have to, when you play against the likes of a Tex or a big game player, you have to simply take the game. בבקשה פלדמן, בבקשה. שלחו את האנרגיות לפלדמן, צ'אט. פלדמן, take my energy. Anything to break down his rhythm, because when he finds that, he's just getting to this position every single time. You can skip out the fullback, which he's just done there again with Walker. רונלדו, מאנה בתנועה מטורפת, הוא רואה את זה, אבל אני לא חושב שהוא ייקח את זה. קימפמבה, קייל ווקר, מארז, פלה, ארניין עושה חמוצים, נשבע. קשה, אבל למצוא פה את הפרצה. תראו איזה לחץ של 3 שחקנים. פלה, ארניין, בבקשה, מאנה! ארניין! לא! מה זה? הוא קראת שזה שהוא קפץ שם!
הוא זה כזה קרוב, איזה התקפה יפה, אחי! למה זה לא נכנס? Take us into half time, unless there's one more chance. Which if it does, it'll fall to the hands of Tex. Nicely done. Mahrez. לא, אמא איזה מזל! אמא לאיזה הלב שלי! Yeah, what he was looking for there, was it? יאללה פלדמן, יאללה פלדמן. חבר'ה, אנחנו כמעט 6,000 לייקים, כפרה עליכם, תעשו לייקים, אתם עדיין לא מנויים לערוץ, אתם מוזמנים לעשות סאב כדי להשתתף בשיחה פה וגם כי אני אחלה גבר. סוארז היה מפקיע את זה, אני מסכים. לואי סוארז היה מפקיע את זה. השדרן אומר שפלדמן יותר מדי אגרסיבי עם המגנים שלו וטקס מנצל את זה. Because he's not been comfortable enough in this first half, and it looks like the second goal from Tex is closer than the equalizer. And just on that, it sort of felt like it was always through Ronaldinho, but the last 4 or 5, 10 in-game minutes there, Gravison, a lot more of Mahrez on the ball, a lot more of trying to go the other way round, because I think it became a bit too obvious for a period of time there, but I mean, look no further of how to utilize the formation like Tex is doing and how good it can be. If you can pull the fullback out, as we've said, get down the מאמינים בך. Best of the best. איזה בקבוק יש לו. Yeah, it's kind of a domino. Like when a fullback gets in a bad position, you obviously have to get your center back to the wing. תודה רבה אגב לסאבים האחרונים, לנדב ולחיים, לסופר ברנקס, ל-IBF MLG ולוואלור, לאוהד בן ג'יג'י. אוהב אתכם חבר'ה, תודה רבה שהצטרפתם. I think it's good because the game is more offensively this way. Yeah, it's just basically that. You have to break down the wings every single time, and Tex is doing that perfectly. Well, 45 minutes away. Tex is currently away from the Champions League grand final. מחצית מתחילה בהתקפה של טקס. פלדמן בלבן. צריך לתת פה גול כדי לקחת אותנו לפחות לאוברטיים. בגמר ה-90 דקות. ורוברטסון באמת משחק מטורף בהגנה שלו. יש לו את כל השחקני ההגנה שלו, את קייל ווקר, קימפמבה, מרקיניוס. אבל רוברטסון קלאץ' רצח בינתיים בהגנה שלנו, והוא הראשון היום שאנחנו רואים אותו משתמש ברוברטסון, דרך אגב. מכל השחקנים פרו-פליירס שראינו. רוברטסון, חולית, מאנה, יכול להחזיר לחולית והוא מצליח להחזיר לחולית. קימפמבה לוקח לחולית! איס, הוא אמור לאכול אותו, חולית. מאנה מנסה לתקל. אין פה פאול. חבר'ה, עוד 200 לייקים, אנחנו ב-6K, רק מזכיר. לייקים נותנים עזרה לחשיפה של השידור הזה, ועוד אנשים הצטרפו אלינו כאן. בינתיים פלא נותן את הכדור הזה לריאד מארז. פלדמן בהתקפה, נותן כדור למאנה! מאנה! כדור קצר, ריאד מארז עוד פעם, תוקף. עדיין מארז מרים את הכדור הזה. קנסלו! נו! שמישהו עושה ריבאונד! נו אחי, מגיע לך פלדמן, מגיע לך להכניס! He did. The speed boost was amazing. The cross to the back was amazing as well. He green time shot it and wow, what a save from Michael, the second one. And I thought ay, אחי. I don't know about that now. In the first leg in the nicest way, did it look מרקיניוס, ונדרסאר. impressive, did Schmeichel, other than the incredible save he did make. But he has come to save Tex not once but twice. In this game so far. בבקשה שהוא לא ישלם על זה, בבקשה שהוא לא ישלם על זה. נלדיניו. This prime icon moment that fits in this requirement and restrictions in the eChampions League. You are allowed 3 icons outfield. The goalkeeper doesn't count towards. ורק עוד בערך הוא ב-6K, רק סתם על השולחן. Champions League items only. יהיו עליי כ-6,000. In these eChampions League final squads. מלא, איזה לחץ, פלא. תיאגו אלקנטרה, נכנס עוד שחקן ליברפול, אני מת. 3 שחקני ליברפול בסגל, הוא חייב לנצח על זה. מארז. הלך פה על הימור גדול. לא, לא. אוי, לא, יש לו 25 דקות לעשות פה משהו. Champions League item there is road to the final, and he's a big Liverpool fan, if you don't know already from Tex. But he's playing Cancelo, yes, his team of the season. למגבת לידיים מרוב הזה. He's playing his right back, road to the final, in and a left back. איך טקס עוד שאתה מתעלף? נשים מביא לו
כמה הערות מהצד. נשים באמת שתדעו לכם קואוץ' טוב. אני ראיתי עד לטיפים שהוא הביא לאנשים, ואמר להם מה לעשות ומאיזה מקומות שווה ללכת מהמגרש וזה, ויש לו באמת קולים ששווים ווינים. עדיאל ולירן, תודה רבה לכם על הסף, ברוך הבא חבר'ה, תודה רבה שנרשמתם. טוב, יש לנו פה 23 דקות להשוות, או שפלדמן יורד ללוזר ברקט. משחק שאנחנו יכולים להגיד שבאמת לא מגיע לפלדמן להפסיד, הוא באמת שיחק בצורה טובה, תקף, היה שווה ערך לפחות לטקס. טקס עכשיו בהתקפה יכול באמת לגרום לנו לאכול את הכובע שלנו ולגבור את המשחק הזה. טקס בהתקפה סופר מסוכנת, יורנטה עכשיו, סנצ'ס, פלא, ויכול להיות שפה את השתיים, וכן כל הזמן טקס עושה את זה. תמיד זה קורה, באמת, תמיד טקס מצליח איכשהו לגבור את המשחק בסוף. לא מגיע לו, באמת. גם כשהוא בלחץ. כדור רגע, מנה, אולי פה היסטוריה, פלא. איזה פלא ואיזה נעלי תפילה בלט. פלא, חויילה. איזה מצב, אחי. למה? אומייגאד, בבקשה אלוהים, אם הוא עושה פה קאמבק. אם הוא עושה פה קאמבק, אחי. מבזבז זמן. אם הוא עושה פה קאמבק, אני צועל. מה אני רואה? שיר למעלות, אסע עיניי להרים מעין יבוא עזרי, קונסטנט פרשר, פלדמן, מרקינוס מסתבך שם, תיאגו מבהיר את זה טוב, ווקר לפלא, כדור טוב שם, בייל, תיאגו אלקנטרה, אבל שמייקל יוצא. נו, די לבזבז זמן! נשבע, אני עכשיו אני אקום איתו לו כפה לצוואר של טקס. הוא רוצה שהמשחק ייגמר, חולית. עכשיו הוא חייב לשים פה גול מהיר, עכשיו חייב להיות הגול. סדיו מנה. בבקשה, בבקשה, גול מהיר עכשיו, גול מהיר ואנחנו מסוגלים. כדור טוב שם לקייל ווקר. חייב למסור טוב, ידעתי שזה יקרה. טקס לוקח גם פה עצירה. לא מגיע לו, בחיי, בבקשה אלוהים, שפונס, שפונס. Like, I think when you're playing an online event, you're maybe at your 70-80% because you're comfortable. אבל אני מאמין שפלדמן יצליח לטפס בלוזר ברקט אם הוא יגיע לשם. But when you're playing on a LAN event, אם, כשהוא יגיע לשם, אלא אם כן נראה פונס אחד המטורפים. all you just said with the stage, with the cameras, with everything. And that's when I think when you're אין, הוא מנסה לקחת לו, זהו. I think that's what we're seeing from Tex. So לא מבין איך פלדמן לא הוביל במשחק הראשון, אחי, לא יודע. איזה מעצבן זה, אחי. איזה מעצבן, אחי, בא לי ליוות לו. איי. איזה בסה, אחי. אהו. הסיכוי שהמשיח יגיע לבוש בחזיה וחוטיני יותר גדול עכשיו מזה שפלדמן יחזור בדקה 90. שתי גולים. Yes, he won the Champions League Invitational the year after, but he wanted to go the long way around, not via sort of an invite-only tournament. He wanted to go through online qualification into a group stage, which he did in February, 0-2 in Swiss, and now he's come to LAN for the first time in over 1,058 days since we've last seen offline eChampions League. And he's a minute away. He's a minute away from getting to the Champions League grand final. לא, שלא יש שלוש, לא מגיע לך, לא מגיע לך, אל תהיה מסריח, לא מגיע לך. לא מגיע לך. לא מגיע לך, הלו. לא מגיע... נודר את זה נסביר. תודה רבה. 2-0. And yeah, he's basically made history. That's it for Tex. You can see the happiness from him. And yeah, Tex finally made it to the top 10, top 8, sorry, and Tex is back. That's just a phrase. Tex is back.
חבר'ה, זה לא נגמר, פלדמן יצטרך לשחק בלוזר ברקט. זה מחר. אני לא יודע באיזה שעות זה יהיה. יש גם ליברפול מחר, נגד אברטון שזה דרבי. יש סיכוי שנצפה בזה. אני לא יודע אם שווה להמשיך את הלייב הזה, כי המשחקים האחרים לא יהיו מעניינים. בואו נראה. עכשיו יש ניקולס. יכול להיות פה יובל בלי, זה יכול להיות מעניין רצח, כאילו. אבל לצערנו יובל הודח. יש פה עוד שתי משחקים. And I don't know, I'm just gonna sit back and enjoy because it's gonna be a beautiful match. But I gotta say, obviously you didn't see it on the screen, but it's just so beautiful from Tex to going to his mother. And you know, that's just FIFA, that's just LAN event, you know? Getting to do what you want and what you love. אין ארפי, צ'ט, אני בבן מהארפי. יצר חבר'ה, אני רוצה להודות לכם שצפיתם כאן. יש סיכוי שמחר יהיה לייב, כי הטורניר ממשיך מחר, והם משחקים של פלדמן. זהו. צערנו לא הצלחנו לנצח, כמו תמיד. איכשהו בסוף, הגויים מנצחים. אני אוהב אתכם חבר'ה, תודה רבה שהייתם כאן, היה לייב מטורף. ונתראה כנראה מחר. יאללה ביי, אני אוהב אתכם. תעשו סבים עוד לא עשיתם. When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal. חכו שנייה, מיטל בלייב, איך אתם לא אומרים לי דבר כזה? תפלשו למיטל ללייב שלה, בואו ללייב של מיטל, נודר איזה תסביך, לא שמתי לב. איך אף אחד לא אומר לי כלום? חכו שנייה, מיטל בלייב, איך אתם לא אומרים לי... בואו ללייב של מיטל. רונן פולש, כל מי שנשאר כאן. לא אוהב אתכם צ'אט. מה זה? מה אני רואה פה? When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, still breathing. פתאום אתם גאץ, פתאום אתם סוסים! פתאום אתם סוסים! יאללה, פתאום אתם סוסים! איזה גרועים אתם! איפה! אמא! עוד אחד, אחי, בבית! מה הם עושים? תראו איזה קליל, תראו איזה קליל 4K ישר. לא יכול כבר. איך הרגתי עכשיו 3? אחי, אני הרגתי ב2 אנשים, לא ב3 אנשים. איך אתה מתקשר אליי תמיד, הלו? מה זה? מה רצית? התקשרת למד"א. מי מתקשר למד"א, בן זונה? פעם אחרונה שאתה מתקשר לפה. מי אמר שאני שתיתי? איפה הרוסים? איפה הרוסים? כן. יש פה אחד נראה לי, כן. מת? עוד אחד מת? תנו לי פשוט לעשות את המשימה הזאת שמעלה את המד וזהו, מה זה קולס, איזי גיים. אתה חולה נפש בימסלי. זהו, הורדתי אותו. לא, למה אני עם פיסטול? למה אני עם בזוקות? למה להם יש בזוקות? תעלה, חלשופי, תעלה, זה כולם! נודר אני הייתי עולה במציאות. אחי, זה מזרח! יש פוקר. פעם ראשונה אני הורג בקסל את הפעם בתשרמותות. יש רוצח אחד בעצם. אפשר גם לא להצביע. אדום או שלום. תודה רבה, ינובים. אורי גלר לא מאכזב.